עם הגמר הרביעי בליגת הפוטבול הישראלית, ה-IFL. אהלן חברים, אופרי. אהלן, צהריים טובים. איתי. צהריים טובים חברים. שמע, בשנה שעברה רצית לזכות בתואר, לקחו לך אותו שניות לפני הסיום, זה כאב. נכון, והיום השתדרגנו לעמדת הפרשן. מה, האמת שדרוג לא רע. אופרי, שמע, עונה רביעית, שלוש אלופות שונות יש לנו בכל עונה, מאז שהליגה הזו הפכה להיות ליגה בציוד מלא, וזה גם הפעם מסדר לנו למעשה כאן אולי סוג של אלופה חדשה. הרייבלס רוצים לעשות את זה. מאוד ייתכן, אני הייתי אומר שזה anybody's game, כמו שאומרים באנגלית. איזה יופי, שתי הקבוצות הכי טובות, ההתקפות הכי טובות, הולך להיות פה חגיגה של פוטבול ישראלי. הסברס מבחינתם מגיעים הפעם כסוג של אנדרדוג, או שזה, אתה יודע, טוב לנייר בלבד, איתי? אני חושב שזה טוב לנייר בלבד. אני חושב שנגלה מהר מאוד במשחק, שכל תוכניות המשחק ישתנו תוך כדי. הקבוצה שתגיב יותר טוב, תענה תוך כדי משחק ותסתגל, תנצח את המשחק היום. כן, והסיפור הגדול האלו כמובן הרייבלס, מהפכנים מיהודה, החבר'ה בכתום שמנצחים במשחק חצי גמר בלתי נשכח את החבר'ה מירושלים, הליונס הגיעו, חטפו בראש מהקבוצה המאוד שאפתנית הזו. כן, זה היה משחק בלתי נשכח, משחק היסטרי והיסטורי יחד. איתי בטח יוכל לספר על זה קצת יותר מקרוב, הוא שיחק באותו משחק. הרייבלס חזרו שם מפיגור של 18 נקודות בשבע וחצי דקות, מדהים. כן. בוא נדבר מיד כמובן על הסיפור המדהים הזה, אבל נתחיל קצת לדסקס מה קורה בתוך הרייבלס. החבר'ה בכתום מציגים למרות הפליאה שבדבר, קבוצה שמגיעה מאפרת, אבל בכל זאת בסגל, האחים אליין, שלושה אחים ערבים מבית חנינה, שהפכו להיות חלק נהדר של הליגה הזו. קודם כל זה דבר נהדר שבליגה הזאת יש קור היתוך שכזה בין עמים, בין תרבויות, בין... עושים שלום עם הפלסטינאים, ואנחנו רוצים שלום למגרש, כולנו יחד כמובן. בוודאי, זה דבר יפהפה, החבר'ה צריכים לעבור מחסום כדי להגיע לאימונים. שלושה אחים שבמהלך העונה היו מספר 1, 2, 3 בהפלות קווטרבק, מה שנקרא סאק. באותה קבוצה שלושת האחים אליין הובילו את הליגה בקטגוריה הזאת, פשוט מדהימים בהגנה. אני חושב שהאחים אליין יודעים לשלב כוח, מהירות, עוצמה, שלא רואים הרבה מאוד בליגה שלנו, שלושתם שחקנים נהדרים. יודעים את העבודה שלהם בהגנה מצוין, מביאים המון המון עוצמה וכוח להגנה, והם יהיו שחקנים מפתח במשחק היום. כן, דיברנו על המהפכנים של יהודה, מגיע לקבוצה הזו שחקן צעיר בשם אלכס סוויקה, הקוורטרבק שלה, והופך את ההתקפה שלה לבלתי עצירה. אלכס סוויקה, נגיד את השם שלו עוד הרבה פעמים היום במהלך השידור, הבחור יש לו יד תותח, אימתנית, הוא מסוגל לזרוק על מגרש שלם, בדיוק להגיע לריסיבר שלו, אפילו בראוטים שהריסיבר לא עומד במקום. הבחור הזה צעיר אבל מדהים, הוא רוצה ללכת בשנה הבאה לאוניברסיטת מישיגן, הקבוצה שאני אוהד, נאחל לו המון בהצלחה, עם זה יהיה לו שם תחרות קשה. אלכס מביא, מעבר לעוצמה החזקה מאוד של היד, מביא גם קבלת החלטות וניהול משחק מאוד נבון, הוא כמעט לא שוגה. יש לו רק אינטרספשן אחד כל השנה, מה שמעיד על קבלת החלטות וניהול משחק ברמה מאוד מאוד גבוהה. למרות הגיל הצעיר. למרות גילו הצעיר, אין ספק שהוא יהיה המפתח היום להצלחה של הרייבלס במשחק ההתקפה. כן, ג'ון מילר, ברבדוס, זה הכינוי שלו, ולא סתם, האיש מגיע מברבדוס. כן, שיחק רוגבי בנבחרת ברבדוס בעבר. שחקן פוטבול מוכשר ביותר, שיהיו בעיתות החזרה, החזרת בעיתות של הרייבלס, אני מציע לשים את המצלמות, לפקס את התמונה עליו ולחכות לביג פליי. הבחור יכול להחזיר גם בעיטה על כל המגרש, הוא משחק גם התקפה בתור וייד ריסיבר, לפעמים שמים אותו גם בהגנה, בחור מאוד מאוד מוכשר. ברבדוס למעשה משלים את משחק המסירה של אלכס סוויקה והתקפת הרייבלס בריצה מאוד מאוד אימתנית, מאוד חזקה, בעיקר לצדדים, נראה אותו הרבה רץ לצדדים היום, עם מהירות וכוח עצומים, מה שייתן עוד ממד מאוד מאוד מסוכן להתקפת הרייבלס כנגד הגנת הסייבר. כן, והרייבלס מתכוננים למשחק הזה, יש שם הרבה התלהבות, הרבה עוצמה, הם חולמים על תואר ראשון, ומי שיספק לנו את האינפורמציה ממהפכני יהודה הוא גבריאל היידו שנמצא איתנו. צהריים טובים, אהלן גברי. צהריים טובים, טוב, מעבר לשמות המצוינים שהזכרתם, מחכה לכם הפתעה נוספת, ריקי וולדר מספר 2 חזר אחרי חצי שנה בארצות הברית, והוא אמור להיות מענה מבחינת ביתות, ליינבקר, בקבוצה מאמינים שאיתו הקבוצה מדויקת יותר, מצליחה להגיע לפוזיישנים יותר טובים על המגרש. הנה כמה דברים שסיפר לנו בצלאל פרידמן, מאמן הקבוצה, לפני המשחק. אתם מגיעים פה מול קבוצה אלופה, מה תוכנית המשחק שלכם מול קבוצה עם הרבה יותר ניסיון? הניסיון הוא חשוב מאוד, אין ספק, אבל אני חושב שיש לנו גם יכולת, גם טכניקות, גם טקטיקות מאוד טובות, כבר הראינו את זה השנה, ניצחנו אותם פה בסוף דצמבר, ואנחנו יודעים שהם באים מוכנים, אבל גם אנחנו באים מוכנים ואנחנו לא מפחדים. איזה הפתעות אתה מתכנן לשלוף?
יש לנו כמה דברים שאני מקווה שלא נצטרך אותם, אנחנו הולכים עם המשחק שלנו. אם צריך, אנחנו נלך להפתעות ודברים כאלה, אבל אנחנו בשאיפה שהמשחק הרגיל שלנו יצליח לנצח את המשחק. 26-22 ניצחו הסייברס את הגמר של העונה שעברה מול הליונס, מי שנתן פייט לאיתי אשכנזי הוא עדי חכמי, הקווטרבק של הקבוצה גם בעונה הזאת. כן, קווטרבק נמוך, 1.72 מטר פחות או יותר. בדרך כלל ב-NFL אנחנו לא רואים קווטרבקים בכזה גובה, קשה להם לראות את הרסיברים שלהם מעבר לליין, אבל עדי מצליח גם על ידי חמיקה מטאקלים, שובר טאקלים, הוא זריז, והוא מצליח למצוא את השחקן הפנוי. קווטרבק מנוסה ומעולה וייתן פה כנראה הרבה מאוד היום על המגרש. סול רוג'אני, שחקן נוסף שאנחנו שמים עליו מבט, הרדבק, איש היארדים של הקבוצה, איתי, הוא מפתח מהירות בצורה בלתי רגילה. הייתי אומר שסול רוג'אני למעשה הוא הג'ון ברביידוס מהרבלס של הסייברס. הוא יודע להביא מימד של מהירות והיציאה מהמקום מאוד מאוד חזקה, בעיקר מקבל את הכדור למהלכי ריצה. בעצם משלים את עדי חכמי מבחינת מהלכי הריצה של הסייברס ומהווה מימד מאוד חשוב בהתקפה שלהם. הוא מפתח למשחק של היום ללא ספק. כן, הוא הראנינג בק שלהם, ונתמקד גם באיש ההגנה ג'רמי סייבל. הרבה רעש, אופרי, הבחור הזה עושה הרבה רעש וגם מדליק אש כשצריך. תראה, אני גם משמש כשופט בליגה. הבחור, קודם כל הוא מתחצף לשופטים, הוא ככה, יש בו הרבה פלפל על המגרש. חלק מהשחקנים אומרים שהוא אחד השחקנים ה... המלוכלכים של הליגה. אתה אמרת, אבל כן, נותן קטנות פה ושם וזה, ויש הטוענים שהוא מקבל דגלים סתם בגלל התדמית שלו, אבל בחור שעושה הרבה רעש, שחקן הגנה בחסד, לוקח אינטרספשנס, מארגן את ההגנה, מידל ליינבקר כמו שצריך. ג'רמי למעשה הוא הלב והנשמה של הגנת תל אביב יפו סייברס, הוא שחקן קשוח, לפעמים קשוח מדי, מביא המון המון לב, המון נשמה לקבוצה, הוא שחקן מצוין שלעצמו, בעצם הוא כמו הקווטרבק של הגנה, מידל ליינבקר. אין ספק שהוא המפתח בהגנה, אם הוא ישחק טוב, ישתלט על עצמו ויוציא החוצה את האגרסיביות בצורה הנכונה, מצפה יום קשה מאוד להתקפת הרבלס. יאללה, בואו נשמע מה קורה בסייברס לקראת המשחק הזה, איידו חוזרים אליך. טוב, השאלת המפתח היא לגבי סול רוג'אני, שלא התאמן השבוע בגלל פציעה בקרסול מחצי הגמר. במידה והוא לא יוכל להחזיק יותר מדי, מי שישחק במקומו הוא נדב שוסטק, שלא שחק מאז הפציעה במשחק הקודם בין שתי הקבוצות. הנה עוד כמה דברים שאמר לנו ג'ון שרון, מאמן הקבוצה לפני המשחק. John, you're coming as a favorite. What's your game plan for today? I don't know if we're the favorite. I think we're the underdogs. We're the defending champs, but I think a lot of people are picking these guys to win. They're a real talented team. You know, we're going to just play with heart and soul and give it everything we got. We're going to try to show them a lot of different looks on both sides of the ball and keep them guessing and show off our balance. We're a good balanced team. You told me yesterday that this team want to buy the championship from you. What do you mean about that? Not from us. No, it's just saying they've got a lot of guys that they've flown in from overseas, and they've got a lot of perks that other teams in our league don't have, but that's all right. We're just kind of joking along with that. כן, יש סוג של ביקורת בדברים של ג'ון, אבל בסך הכל הוא גם מזכיר את הכישרון ומבטיח לנו שהקבוצה שלו רוצה ועוד איך רוצה לצאת מכאן כשידה על העליונה. ואנחנו מוכנים לפתוח את המשחק הזה, וגם תזמורת משטרת ישראל חוזרת אלינו לאחר הרבה מאוד שנים האמת, ואני באופן אישי התגעגעתי אליהם, והם יכינו לנו את המופע האחרון לקראת פתיחת גמר ה... IFL, ליגת הפוטבול הישראלית שאנחנו בישראל בול הרביעי, ועד היום סיפרנו לכם על שלוש אלופות שעברו אצלנו, ובעונה שעברה אלה היו הסייבר שזכו בתואר, ועוד איך זכו בו. ירושלים ביג בלו ליונס זכו בתואר הראשון ב-2008, והדנסינג קאמל ממודיעין, המודיעין פיונירס, עשו זאת לפני שנתיים בגמר של 2009. מה איתי, מה זה מרגיש שחקן ברגע הזה? האירוע הזה היום הוא... אתה יודע, בכל שנה משתדרגים, אנחנו רואים הרבה יותר צבע מסביב, אנחנו רואים את היציעים האלה, יש כאן משהו כמו 1,000 צופים, זה עושה משהו לשחקנים, זה גורם התרגשות, עברת את זה בעונה שעברה. זה עושה הרבה מאוד לשחקנים, במיוחד לאלו ששיחקו וכמעט נגעו בגמר השני ברציפות כמוני וכמו הקבוצה שלי, ביג בלו ליונס השנה. אבל אני מפרגן מאוד, א', לקבוצות שעלו, גם אלה שניצחו אותנו וגם לקבוצה מתל אביב.
הם עלו בזכות ולא בחסד, ויש פה חגיגה מדהימה, תראו את הקהל, תראו את האנשים. התקווה. כל פעם מרגש אותי מחדש, התקווה בישראל, לפני משחק פוטבול, איזה יופי. כן, זה הופך את האירוע הזה לסופר רשמי. בואו נדבר חברים על החוקים, הזכרנו את ה-NFL, במקום שבו צפויה שביתה, אצלנו אין שביתות, החבר'ה משחקים עם הרבה אהבה, והחוקים שונים כשאנחנו מזכירים את הפוטבול הישראלי, אמנם בציוד מלא מה-NFL. קודם כל, המגרש קצר יותר, מגרש של 60 יארד לעומת 100 יארד, ואופרי, בואו ניקח את זה מכאן. נזכיר כמובן גם את הניקוד בפוטבול למי שמצטרף אלינו עכשיו ולא ממש מכיר את הענף האמריקני כל כך. אוקיי, קודם כל לא תהיה פה שביתה, הליגה אוסרת על קבלת כסף על ידי השחקנים, אז אנחנו לא בסכנה הזאת. מבחינת החוקים השונים, אז כמו שציינת, קודם כל התאמות למגרשים שלנו, 60 יארד מאנזון לאנזון, כל אנזון 10 יארד, 12 דקות כל רבע. כן, טוד וורניק הוא השופט הראשי, האיש לא רק בכדורסל, פעם בכדורסל, הוא עדיין בכדורסל, אבל הוא גם שופט פעיל ב-IFL, ובואו נשמע את טוד וורניק בהגרלת פתיחת המשחק. Okay, up easy off the piles, on the whistles, and let's have a good game out there. Sabres, you guys are the visitors, you're going to call it. I have an American Kennedy dollar here. Love Kennedy, man. They bring that on the flight over. He's loving frisbees. Yeah, he's probably got a head and got a tail. Kennedy, call heads. You're going to call heads in the air, okay? Call it. We want to go to the moon. Tails, you've won the toss. Defer. Joe. Defer. Joe, defer. We'll defer. You're going to defer. They've chosen to defer. Receive. You're going to receive. Yeah, and one, which side do you want? You'll be on this side. Okay. So they've won the toss. They've elected to defer the hook, and they're going to kick off here. And the Sabres are going to receive at this end. The Rebels יפתחו את המשחק הזה אחר שהם זוכים בהגרלה, וטוד וורניק לוקח את זה כבר. אם כבר אמריקה, אז אמריקה עד הסוף. אפילו קנדי עם מטבע הדולר נמצא כאן להגרלה. מה שקרה בהגרלה הזאת, למעשה הרבלס ניצחו בהגרלה ובחרו to defer, לדחות את הזכות שלהם למעשה למחצית השנייה. עכשיו כמובן שתל אביב רוצים את הכדור, מכיוון שאחרת הם יבטאו גם במחצית השנייה. תל אביב יקבלו, הרבלס יבטאו. חבר'ה, זה אחד הרגעים הכי מרגשים ועם הכי הרבה אמוציות. השניות שלפני פתיחת המשחק, השניות שלפני השריקה, כולם עם דופק גדול, כולם עם דופק חזק מאוד, בעצם מחכים להשריקה. הכי הרבה אדרנלין זורם בדם, הכי הרבה דברים בגוף רצים באותה שנייה בראש ובגוף, ושיהיה לנו משחק מצוין. כן, זה מה שאנחנו בסך הכל מבקשים, היה מצוין גם בעונה שעברה. אז בואו אופרי נחזור שוב לעניין החוקה, אמרנו מגרש קטן יותר, 8 שחקנים בכל קבוצה, עוד חוקים עיקריים. כמו שאמרנו, 12 דקות כל רבע במקום 15. יש עוד כמה מודיפיקציות קטנות ביחס לחוקה ב-NFL. למשל עניין הבעיטות. למשל עניין הבעיטות, בבעיטה אנחנו משחקים בעיטת קיק-אוף מה-10 יארד ליין במקום 130. הליגה מבוססת בעיקרה על חוקי ה-NCAA, קולג' פוטבול אמריקאי, עם ההתאמות בעצם לישראל. חוץ מזה, דברים קטנים, אולי ברמת חוקים מסוימים, עשינו אותם כדי שיהיו יותר פשוטים לשיפוט. למשל, כל הנושא של Block Below the Waist, שהוא חוק מאוד מאוד מורכב ב-NFL, קצת פישטנו אותו לטובת הליגה שלנו, כדי שלשופטים יהיה יותר קל לאכוף אותו. אין הרבה הבדלים בנוסף, זה פוטבול. זה נראה כמו פוטבול. זה נראה כמו פוטבול, זה מרגיש כמו פוטבול, ואין מה לעשות, חבר'ה, יש פוטבול בישראל, והוא בועט, חי, נושם, ואנחנו מוכנים לפתוח את המשחק הזה.
הרייבלס איתה יהיו אלה שיפתחו. הייתי שם לב בביתת ההחזרה, כמו שאנחנו רואים, הרייבלס מתכוננים לבעוט את הכדור. הייתי שם לב לשני השחקנים המאוד מהירים בתל אביב, יפו סייברס, שיחזירו את הכדור. לירן חובב מספר 88 מצד ימין של המחזירים, וטל גרינבלט מספר 80. טל גרינבלט כבר החזיר פה לפני כחודשיים ביתת הרחקה לטאצ'דאון. נשים לב למהלכים שלהם, תל אביב יפו סייברס מאוד מאוד מיומנים במהלכים האלו. לא הייתי מופתע אם יהיה פה עכשיו מהלך של השגת הרבה מאוד יארדים מצד תל אביב יפו סייברס. עוד מעט כמובן נהיה גם עם ההרכבים. יוצאים לדרך עם ניסיון ראשון של הסייבר. נזכיר שבכל התקפה יש ארבעה ניסיונות להגיע אל האנדזון, בכדי להשיג כמובן את הטאצ'דאון, השער של הפוטבול. למעשה כל ארבעה ניסיונות צריך לעבור 10 yards כדי לקבל first down, דאון ראשון, כדי להמשיך את ההתקפה. כרגע מה שראינו זה הייתה בעיטת קיק-אוף שנגעה באנדזון, זה מיידית מה שנקרא טאצ'בק. הכדור מתחיל בשונה מה-NFL ומה-NCAA, הוא לא מתחיל מה-20, הוא מתחיל מה-15, וכאן יהיה first down and 10 לטובת תל אביב יפו. תל אביב יפו סייברס עולים במערך של 3 רסיברים, שימו לב, זה מהלך אגרסיבי שמנסה לכוון לכיוון המסירה. מנסה, בואו נראה מה הם יעשו. בואו, זה עובר דרך חכמי. בס זה שמנסה לצאת קדימה. טיפול ראשון של הרייבלס. תל אביב למעשה ניסו לעשות פה מהלך הטעיה, מה שנקרא direct snap, running back, שקיבל את הכדור וניסה לרוץ ישירות לצד ימין. הגנת הרייבלס צפתה את המהלך ובסך הכל השיגו 2 yards במהלך. מה שאהבתי במהלך הזה זה את התנועה של עדי חכמי שעושה כאילו הולך לקבל את הסנאפ וקופץ באוויר כדי להטעות את ההגנה עוד יותר. עכשיו תל אביב ערוכים בשוטגן פורמיישן, מה שנקרא, קווטרבק 3-4 yards אחורה. ניסיון של תל אביב שוב לעבוד דרך דניאל וסר. אנחנו רואים כמה קשה לרוץ נגד ג'ודיין רייבלס, כמה הגנת הריצה שלהם מצוינת, הם מתקלים מאוד מאוד מהר, מגיעים מאוד מהר לכדור, מצליחים להגיע ולתקל בטאקל הראשון, ראינו שהטאקל הראשון הוא מאוד חשוב, הוא עוצר את המהלך אחורה בבקפילד, וזה מה שמצליחים לעשות, להתקפת תל אביב לא תהיה ברירה, לדעתי הם יהיו חייבים לשים את הכדור באוויר, ובואו נראה מה יקרה. מה שדניאל וסר עוד עשה זה אחרי המגע, הוא גם כשהוא הולך ליפול לקרקע, הוא לוקח עוד קפיצה קדימה, עוד יארד וחצי. ככה שחקן פוטבול מאומן יודע שצריך לעשות. עכשיו הם מנסים לצבור עוד כמה יארדים בהתקפה הזו. מהלך טוב עם הריצה הזו קדימה של אפשטיין. ויהיה כאן first down לטובת תל אביב יפו. שמנו לב למעשה, כמו שאנחנו חשבנו, גם הגנת הרייבלס חשבה שהולך להיות מהלך מסירה כאן. הגנת הרייבלס נערכה בהגנה על מסירה, ובעצם תל אביב יפו סייברס הפתיע אותם והלכה למהלך ריצה. הצליחו בניסיון הזה ובעצם יש לנו first down. התנועות של הרנינג בק, אם תשימו לב אליהם, איזה תנועות חמקמקות, הוא רואה, הוא מחפש מה שנקרא where there's daylight, איפה יש אור יום, הוא צריך לחפש את החריץ, הוא לא תמיד יודע בדיוק איפה יפתחו לו אותו, והוא חייב לחפש אותו, ככה מאמנים את הרנינג בק, תחפש איפה יש אור, רוץ לשם, וזה מה שהוא עשה, זה מה שראינו בתנועות שלו כרגע. כן, וקשה לעבוד ולחפש את אותו חריץ של שמש מול ההגנה של הרייבלס, אבל הם משיגים את 10 yards בפעם הראשונה במשחק הזה, ושוב פורצים קדימה, אולי בדרך להרוויח עוד כמה יארד, והם עושים את זה בצורה שגם מחממת מעט את האווירה, אבל זה בסדר. זה נקרא brute force, ישר קדימה, עם הכוח, עם המשקל, לתוך ההגנה. סיבס על ההתקפה הזאת. כמו מזכיר לי קצת את הבאס, את ג'רום בדיס של הפיטסבורג סטילרס, שפשוט היה רץ קדימה, חותך דרך ההגנה, תעצרו אותי אם אתם יכולים, וזה הכל. היו הרבה מאוד מחשבות או תהיות, ספקות, לגבי היכולת של תל אביב יפו סייברס לרוץ נגד הגנת הרייבלס שמצטיינת בהגנה נגד ריצה. בינתיים אנחנו רואים שמביאים את זה קדימה חזק, הם מצליחים לרוץ כמו שצריך, ובואו נראה אם המשיכו בדבר הזה או שנסו להפתיע גם במסירה. איתי, כמה תרגילים יש לקווטרבק בראש כשאנחנו מדברים על הליגה הצנועה שלנו? לפחות בין 40 ל-50 תרגילים, כשמתוכם הקווטרבק יכול להוציא עוד תרגילים אחרים מעבר אליהם. והכל נסגר בכל דיון לפני הכדור, בואו נראה מה רוצה טוב וורניק. פול סטארט נגד ההתקפה ככל הדבר. דיליי אוף גיים, זה השנייה של המשחק. צריך להוציא את המהלך בתוך 25 שניות מהרגע ששמנו את הכדור. ההתקפה לא הצליחה להוציא, זה בדרך כלל עניין של או של חוסר ריכוז או של חוסר מוכנות. משהו לא הולך שם בהדל והם לא הספיקו להוציא את המהלך. 5 yards לאחור. הכדור הזה, שימו לב להגנת הרייבלס, חכמי, שמתכוננת לריצה.
מנסים לקחת כדור, אבל הפריצה הזו שם נבלמת עם סורוג'אני. עוד אחד מהאמריקנים שיש במדי הסייברס. שמנו לב עכשיו, וראינו את זה במהלך, כמה מהר סולרוג'אני יוצא. שימו לב בהילוך החוזר, כמה מהר סולרוג'אני יוצא מהמקום ונכנס לתוך החור, לתוך האזור שבו הוא אמור להיות ולשם החסימות הולכות, והוא מגיע לשם כל כך מהר, שרק מהמהירות הוא כבר משיג 4-5 ירד. רואים שהוא יודע לאן הוא צריך להגיע, זאת אומרת, הוא יודע איפה ה-first down marker, הוא יודע בדיוק כמה ירדים הוא צריך, הוא הגיע ממש ירד אחד, ירד וחצי מעבר לקו, first down, משחק מאוד יעיל של הסייברס. בכל תבנית, כל תרגיל אמור ליצור כמובן את אותם ירדים שאנחנו מחפשים כדי להשלים עוד מהלך של 10 ירדים ולהתחיל מהלך התקפה חדש של הסייברס. הסנטר יוציא את הכדור הזה אחורה לחכמי. כדור לא קל, אבל עבודה טובה של הרייבלס עם סגירות נכונות בהגנה. כן, חכמי נכנס פה קצת ללחץ, הוא ראה שאין לו רסיבר. אם אני עקבתי אחרי מספר 18, אחרי אריק ספיצר, שניסה להתפנות בצד שמאל, בריצה בראוט לצד ימין, לא הצליח להתפנות, חכמי ראה את זה, ניסה פשוט להיפטר מהכדור. אופי, הווייד רסיבר, אחד התפקידים המשמעותיים ביותר על המגרש? כן, בהחלט, ווייד רסיברים טובים, כמו ג'רי רייס, אם אתם זוכרים, או כמו... כל וייד ריסיבר אחר טוב ב-NFL. הגעת עד ה-49ers מסן פרנסיסקו, בוא נשאר בליגה שלנו. כן, או לארי פיצג'רלד, בליגה שלנו יש הרבה ריסיברים טובים, זה תפקיד מאוד מאוד חשוב, עושה הרבה נקודות במשחקים. הוא זה שתופס את הטאצ'דאון בסופו של דבר. כאן ראינו ביצה אל כיוון הקווים של סולרוג'אני, שבסוף יוצא מהקווים, הזמן נעצר עד שמחדשים את המשחק. סולרוג'אני ימשיך לעשות פה הרבה ירדים ככל הנראה. אני חושב שנקודה מאוד חשובה שאנחנו רואים במשחק זה היכולת האפקטיבית של תל אביב יפו סייברס לרוץ. הם מצליחים לרוץ בכמעט כל מהלך, 5-6 ירדים. אם זה ימשיך ככה, להגנת הרבל צפו יום ארוך, כי הם לא מסוגלים לעצור את זה, השעון ילך. אחת המטרות של התקפה זה גם לשחוק את ההגנה ולהשאיר את התקפה של הקבוצה היריבה, ואנחנו יודעים שהתקפה של הרבלס מצוינת, להשאיר אותה לצד. אם זה ימשיך ככה, יהיה פה יום מאוד ארוך לג'ודיאן רבלס. כן, ובינתיים הסייברס מתל אביב עושים עבודה טובה. יש דגל במהלך. לפרוץ שם עם... יש דגל במהלך, ככל אני רואה אוף סייד של ההגנה, מישהו קפץ מוקדם לפני הסנאפ, תכף נראה מה טוד וורניק יגיד לנו. כן, כשיש עבירה, האמפייר זורק את הדגל הצהוב לתוך המגרש. קצת על התפקידים של השופטים, השופט הראשי הוא עם הכובע הלבן, זה טוד וורניק. יש שופט שעומד מאחורי ההגנה, זה האמפייר. בצדדים יש לנו ליין ג'אג' בכל צד שאחראי לראות איפה הכדור בדיוק יוצא, אם הוא יצא מחוץ לקווים או לא, או שחקן דרך בחוץ או תפס בפנים. ויש לנו את הבק ג'אג' שעומד בעומק ההגנה כדי לראות את, בעיקר את העבירות של פס אינטרפירנס, הפרעה לתפיסת מסירה. צוות מאוד מאוד מיומן כבר, ה-IFL כבר מיומן ב-4 שנים של שיפוט, אנחנו עשינו את זה ממש מכלום. זה מאוד כיף לראות את השופטים האלה היום על המגרש, עושים את העבודה. ועכשיו 5 ירד נגד ההגנה, כמו שאמרנו. דבר אחד שאני רואה כאן על ההגנת הרבלס, הם חסרים את אחד הליינמנים המצטיינים שלהם, מאט גלר, מספר 93. אחד השחקנים הבולטים של הגנת הרבלס, אחד הליינמנים הטובים שלה והטובים בליגה, אני רואה שהוא לא פה למעשה, או שהוא פצוע נהדר מסיבה אחרת, זה מאוד משפיע על הליין של הרבלס, וכתוצאה מזה אנחנו יכולים לראות שלתל אביב יפו סייברס יותר קל לרוץ, הוא בדרך כלל נעמד בצד שמאל של ההגנה, ואנחנו רואים כמה תל אביב יפו סייברס מנסים לנצל את זה, ולרוץ מצד ימין של ההתקפה שלהם. פרסט אנד 10 נוסף של הסייברס, בואו נראה מה החכמי מבשל הפעם. זרוק מבט גם אחורה אל וסר שכבר מתכונן לקבל כדור, אבל הנה החטיפה הזו והרבלס עובדים נכון עם עבודה גדולה של איוב אליין. דיברנו על הכישרון של האחים אליין ואיזה מיקום נפלא שלו, ועכשיו הגנת הרבלס תרד וההתקפה תעלה למעלה מול ההגנה של תל אביב שחוטפת שוק בהתקפה הזו. תראה מה זה, רצו עם סולרוג'אני, רצו, 7 יארד לנסיעת כדור פחות או יותר, והנה המומנטום משתנה, זה משחק הפוטבול, מומנטום. רבותיי, המומנטום פה השתנה עכשיו, עכשיו הרבלס לקחו את הכדור, עכשיו הם בפורמה, עכשיו הם ילכו קדימה, הסייברס כבר חשבו שהם הולכים לעשות סקור, והנה בבקשה. תמי, ספר לנו מה קורה ברבלס. טוב, אצל הרבלס, הרבלס עבר שבוע לא קל בכלל, אחרי הרצח באיתמר, זו הסיבה שהקבוצה לובשת סרטים שחורים לזכרם. הקווטרבק אלק סווקה חזר מפולין בביקור במחנות ההשמדה והגיע מפוקס מאוד כהגדרת המאמן. הקבוצה מאוד מרוצה כרגע מעצירה
חשבו שהם יוכלו ללכת עד הסוף לטאז'ון מצד השני, אבל זה לא הולך. ינסו להשיג נקודות בדרך קונבנציונלית. ראינו עכשיו... ראינו ניסיון ל-40 יארד של סוויקה לשלוח כדור קדימה. מה שרציתי לומר, ראינו ממש מעט מהכישרון של אלכס סוויקה, שמסר את הכדור בסך הכל די מדויק, הריסיבר שלו פשוט לא הצליח לעשות אג'אסטמנט לכדור. ושוב הכדור הזה מגיע לסוויקה. ג'ון מילר. ומילר עכשיו, מקבל שם טאקל, ו... יהיה פה פייסמאסק, הייתה פה משיכה במסכה, ראינו את זה בבירור, שחקן עם היד על המסכה של ג'ון מילר, זה יהיה 10 יארד מסיום המהלך קדימה. חבר'ה, על זה דיברנו בהתחלה, כשדיברנו על לא לעשות טעויות ולשחק משחק חכם ומדויק משני הצדדים של המגרש, אנחנו רואים עכשיו טעות מיותרת לחלוטין של הגנת תל אביב יפו סייברס, שבעצם נותנת יארדים חינם להתקפת הרבלס, אחרי עצירה מאוד מאוד יפה, במקום שיהיה דאון שלישי והרבה מאוד יארדים להשיג לרבלס, נקודות קלות, או יותר נכון יארדים קלים להתקפת הרבלס. כן, בדרך אולי למהלך התקפה נוסף, וראינו שהמתוד וורניק ממהר לזרוק להשליך את הדגל הצהוב. הרבלס מנסים ללכת, ועוד ניסיון של סוויקה להשיג שם 25 יארד במסירה הזו. כן, אני חושב שהוא לא ראה בדיוק איפה הרסיבר שלו נמצא. המסירה הלכה בעצם לשום מקום, הוא מסר נמוך, אני חושב שהרסיבר שלו היה הרבה יותר קרוב, משהו שם הייתה איזושהי הבנה בין הקווטרבק לבין הווייד רסיבר שלו. איתי, אתה כשאתה רואה את המשחק הזה מכאן, האדום מול הכתום, קצת בעייתי לעין בלתי מזוינת לעתים. אתה יודע, יש כאן סוג של בעיה עם הצבעים האלה, וצריך להדגיש שהתקציב בליגה מוגבל, וכל קבוצה יש תלבושת אחת. אני חושב שדווקא יחסית הצבעים, שימו לב, האדום הוא אדום כהה, אז יחסית רואים, אבל נכון. לקווטרבק אין בעיה בעניין הזה? לקווטרבק אין בעיה, כי הקווטרבק... פאמבל! איזו טעות שם. כדור של הרבלס. ומילר, אם אני לא טועה, שעושה שם את הטעות. כדור של הרבלס. בעניין של הצבעים אתה עקרוני צודק, אתה צודק בעניין הזה רן, רק הנקודה היא שלמעשה הקווטרבק יודע לאן אמור השחקן שלו לרוץ והוא זורק את הכדור לאזור הזה. מבחינת הקווטרבק זה פחות בעיה, אבל כן, מבחינת השופטים ואולי הקהל יכול להיות שזה מבלבל. מה שקרה לג'ון מילר כאן זה פשוט חוסר ריכוז, הוא לא שם לב, רק חיפש לרוץ קדימה, שכח שצריך להחזיק גם את הכדור, הדבר הזה לפעמים חלקלק, נפל לו מהידיים, היה לו מזל ששחקן שלו מספר 45 לקח את הכדור הזה. אלכס סוויקה מתוקן שם כשהם מנסים להרוויח עוד 3 יארד, להשיג עוד 3 יארד בהתקפה הזו בדרך למהלך התקפה חדש. שימו לב איך הוא שוב, הוא חותך כאן בין השחקנים, משיג עוד כמה יארדים אחרי מגע, זה אחד הכישרונות שצריך רנינג בק טוב. סוויקה יש לו את זה גם בתור קווטרבק, הוא יודע לעשות את זה, הוא עושה את זה בצורה מושלמת במהלך הזה. שימו לב שאנחנו בדאון רביעי ושני יארד פחות או יותר, זאת אומרת אם הג'ודיאן רבלס לא מצליחים לעבור 2 יארד, הכדור עובר. בואו נראה אותם עכשיו, סוויקה מחליט ללכת את שני הירדים לבדו, מתחיל עכשיו את הפריצה שלו. והימור מוצלח של הג'ודיאן רבלס. הסיבה שלא בועטים פילד גולס בליגה היא מכיוון שאנחנו משחקים 8 שחקנים נגד 8 שחקנים, אין מספיק זמן, בשונה מ-11 על 11, ששם יש לך חומת מגן יפהפייה לטובת הבועט, ואז יש זמן לבעוט את הכדור. כאן פשוט הכיס הזה מתמוטט מהר מאוד, אי אפשר לבעוט את הכדור בצורה טובה. לפילד גולס הקבוצות מעדיפות to go for it, ללכת על זה ולנסות להשיג את הדאון הראשון. כן, מרחקים כמעט 13 יארד מאזור האנד זון, וזאת ההזדמנות אולי לטאצ'דאון ראשון של הרבלס, אבל ההגנה של הסייברס מצליחה לעבוד שם מצוין. יארד, אולי 2 יארד, ממש מהקו. עכשיו הוא יקבל את הכדור בערך חצי יארד מהאנזון, כי זה מה שנקרא forward progress. ההתקדמות קדימה, עד איפה שהכדור מתחיל להיעצר, זה מה שקובע את מיקום הכדור במהלך הבא. אז ה-forward progress פה היה בערך עד ה-half yard line, עד חצי יארד, ועכשיו זה הולך להיות קרב על כל הקופה על ה-goal line. כן, קנט, זה היה שם קנט שרף, ה-wide receiver של הרבלס שקיבל את הכדור. ועכשיו זה הקרב על הטאצ'דאון הראשון במשחק הזה. אולי הרבלס עולים ליתרון. סוויקה עושה את זה לבד. בקלות, בקלי קלות. ועושה בטאצ'דאון ראשון. בזכות הרבלס שמשלימים את ההתקפה הראשונה שלהם במשחק בצורה מוצלחת. אז טאצ'דאון זה 6 נקודות. הרבלס מוליכים 6-0. שאלת אותי קודם על הסקורינג, אז עכשיו יהיה להם עוד אפשרות להשלמה של נקודה או 2. הם ילכו ככל הנראה על 2 נקודות. כמו שפילד גולז אי אפשר לבעוט ל3 נקודות, אז גם אחרי טאצ'דאון ללכת לבעיטה של נקודה זה בעייתי. הם ילכו על 2 נקודות השלמה, זה אומר שמ2.5 יארד צריך להיכנס עוד פעם לתוך האנזון. בואו נראה את הרבלס. ג'ון מילר. רבלס מנסים להשלים עוד 2 נקודות, ועושים את זה. ג'ון מילר. אנחנו רואים את היכולת של ג'ון מילר לצאת מהר, חזק ואפקטיבי. מאמצע המגרש לאחד הצדדים, הוא עושה את זה בצורה מצוינת, כדור אצלו ביד זה לפחות 2-3 יארדים בטוחים, וכמעט תמיד הוא משיג את ה-2 point conversion האלו. אז כמו שאמרנו, ג'ון ברביידוס, ג'ון מילר,
גם מחזיר בעיתו טוב, אבל הוא יודע גם לקחת את הכדור מקרוב, ממהלכי סקרימג' ולקחת את הכדור פנימה. אני רוצה להפנות את תשומת לב הצופים למה שהרבלס עשו בהתקפה האחרונה, בדרייב האחרון. הם ניצלו את העובדה שתל-אביב יפו סברס חשבו שהם או יזרקו את הכדור או ירוצו מהצדדים ופתחו את כל מרכז ההגנה למעשה לטובת התקפת הרבלס, או יותר נכון, כי חשבו שהרבלס לא ילכו, ומשם אלכס ויקה הלך, ניצל את זה, רץ כמה פעמים ועשה טאצ'דאון. איידו ליד הספסל של הרבלס, ספר לנו איידו. גבריאל? כן, טוב, ג'ון שרון, מאמן הקבוצה, רותח מזעם, ביקש מכם לשמור על סוויקה, איך אתם נותנים לו לרוץ, איך אתם נותנים לו למסור, הוא עכשיו מבקש מהקבוצה שלו לרוץ נמוך יותר. חן חן. בשנה שעברה, באיזרל, בואו לחלט את שלנו לשמור. רגע, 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 משהו שם מתחמם. הייתה שם כניסה, ועכשיו הרבלס והסייברס. אמרנו שאין ממש אהבה בין שתי הקבוצות האלה, וזה מה שאולי, אתה יודע, חברים, זה מה שמסמן אולי את המאצ'אפ המאוד מסקרן הזה. אני זוכר את רוני סריסרם שאמר לקראת המשחק, אני לא ממש יכול לשים את האצבע מה בדיוק יש ברייבלס שאני לא סובל אותם, אבל אנחנו יודעים שיש ביניהם יריבות. שמע, השחקן שעל הדשא זה ג'רמי סייבל שדיברנו עליו קודם, מספר 60 של הסייברס. אני לא אתפלא אם הייתה שם איזושהי פרובוקציה שגררה איזושהי תגובה, זה בהחלט יכול לקרות. הרבה פעמים מה שקורה זה שהשחקן השני שעושה את העבירה הוא זה שנתפס בסופו של דבר. הראשון נותן את הקטנה, השני זה שמגיב ובסוף מקבל את הדגל. אז ג'רמי סייבל היה פה על הדשא. אני רוצה להזכיר, בשנה שעברה... בוא נקבל עדכון רק מה שלומו של ג'רמי סייבל, גבריאל. טוב, לפחות לפי הרבלס, המצב שלו מצוין, הוא השחקן המנוחלך בליגה, הוא עושה טריקים, אל תאמינו לו. זה בדיוק מחמם את האווירה, כמו שאנחנו רוצים. אנחנו רואים איך שתי הקבוצות למעשה, וחבר'ה שלא תתבלבלו, זה לא קרה במקרה מה שהיה פה עכשיו, שתי הקבוצות מנסות כל אחת ללכת על שחקני המפתח של הקבוצה היריבה ולהוציא אותם מהמגרש, ללכת על החולשות שלהם, אם זה אולי התנהגותיות או פיזיות, ולמעשה לנצל אותם ולגרום להם לצאת מהמשחק. לא במקרה הלכו לתקל על את ג'רמי סייבל עכשיו, רצו לגרום לו לצאת מהמשחק ולהיות מפוקס בדברים שלא רלוונטיים למשחק עצמו. בוא נראה אם הצליחו. אני רוצה להזכיר שבשנה שעברה, אחרי הטאצ'דאון הראשון שהליונס הבקיעו, אז הסייברס חזרו מיד עם טאצ'דאון משלהם, עם אבן רשף בהחזרה של קיק-אוף. אם הסייברס יצליחו לעשות משהו דומה גם השנה וללכת עד הסוף, זה יכול בהחלט פסיכולוגית לתת להם את ההמשך. קצת התקפה של הסייברס, ראינו שם כמובן את השמינייה שעולה בהתקפה מהצד השני, הרייבלס עם האחים אליין, ובינתיים הם נראים לא רע. זאת קבוצת ההגנה של מורדי יהודה. יהודי רייבלס, שם מעניין, חיבור מעניין, והכל מתחבר לכתום. בדיוק. בינתיים נראה כתום שמנצח עד עכשיו. בואו נראה את הדרייב של תל אביב יפו סייברס. מה שהיה כאן זה עבירה דו-צדדית בלתי ספורטיבית לשני הכיוונים. זה אולי אחד הדברים שהשופטים לא אוהבים כל כך. אתה נותן עבירה דו-צדדית על זה שמישהו הרביץ למישהו והשני החזיר לו, ובסוף בעצם זה לא עושה כלום מבחינת ירדים, כי העבירות מבטלות זה את זו. אם אתה רוצה, אתה יכול להרחיק שחקן אם הוא מגזים במקרה כזה. זה אומנם פוטבול וזה אומנם משחק קשוח, אבל אסור בשום אופן להיות בלתי ספורטיביים. כשיש שריקה, נגמר המהלך, כולנו עוזרים אחד לשני לקום, לוחצים ידיים, זה המשחק. בתוך כדי המהלך, הרבה מאוד קשיחות, הרבה מאוד משחק פיזי, נגמר המהלך, כולם עוצרים. חבר'ה, הליגה גדלה עונה לשמונה קבוצות, היא משוחקת בשני בתים. שמעתי שבעונה הבאה יש ככל הנראה כבר מצטרפת תשיעית, אולי אפילו עשירית. נכון מאוד. יש לנו השנה, בעצם השנה הזו קרו שני דברים אסטרטגיים מבחינת הליגה. אחד זה ליגת פוטבול תיכונים שהתחילה בלשחק את העונה הראשונה, ושתיים, אכן, הליגה הבוגרים, מה שאנחנו משדרים היום, גדלה כל הזמן משנה לשנה. שנה הבאה יהיו לנו כנראה 10 קבוצות ולא 8. בואו נשמע מגבריאל מה קורה בצד האדום. דיברנו הרבה על הרייבלס, מה שלומם של הסייברס, גבריאל? טוב, הסייברס מאוד לא אהבו את ההחלטה הקודמת, הם טוענים שהשופטים פה פחדנים, הם חושבים שבאמת הייתה עבירה על סייבל, העצבים של ג'ון שרון, שבכלל נראה לא רגוע מתחילת המשחק, רק הולכים וגדלים. מה שראינו במהלך הזה זה בעצם איפה הכדור? אם תסתכלו, פשוט קשה לראות איפה הכדור. הסייבר זה סופר מהלך שממש מעלים את הכדור מההתקפה, מההגנה, סליחה. ההגנה של הרבלס בכל זאת קראה את זה, הצליחה להגיע ולסתום את החור, והיו שם גיינג טאקל, מה שנקרא טאקל של הרבה מאוד שחקנים על נושא הכדור, והמהלך נעצר. אני חושב שהתל אביב סייברס ינסו להשאיר את הכדור על הרצפה. ראינו כשהם ניסו למסור זה פחות הלך, ולא נופתע, נראה פה הרבה מאוד מהלכי ריצה. תיקון מצוין שם שעושים אותו הרי עודפשטיין, והתיקון הוא אסור אכן.
יש דגל צהוב. לפי דעתי זה מה שנקרא הורס קולר טאקל, כשמושכים לשחקן בתוכו של החולצה, מה שנקרא, ומורידים אותו מיד לקרקע. אני רואה שהשופטים ביטלו משום מה את הדגל הזה, לא יודע למה, כנראה שמי שהיה קרוב שם חושב שזה לא היה בדיוק. הניואנס בחוק זה שאתה צריך למשוך את השחקן מיד לקרקע כדי שזה יהיה עבירה. יכול להיות שהפרשנות של השופט זה שהוא משך אותו קצת יותר לאט, ולכן זה לא הורס קולר טאקל. אני חושב שהגנת הרבלס לאט לאט לומדת את העיקרון של התקפת הסייברס, ובואו נראה, אם הסייברס המשיכו לרוץ, אני לא צופה להם הצלחה גדולה בשלב הזה, מהסיבה שהרבלס הבינו את העניין ומוכנים לדבר הזה. כן, רואים שהרבלס הגיעו מוכנים למשחק, מצליחים לקלוע הכל, לקטוע הכל במהלך התקפה, והטיפול הזה הפעם על וסר שנעצר שם. הגענו בדיוק, הגענו לדאון רביעי, ושימו לב שהתל אביב יפו סייברס בסיכומו של דבר לא התקדמו אפילו לא יארד אחד, הם נמצאים בדיוק על הקו שמנו הם התחילו את הדרייב, ואני צופה שתהיה פה בעיטת הרחקה. כן, ועכשיו אני רואה שג'וני ג'ו מרטישס הולך לקבל את הבעיטה הזאת ולא ג'ון מילאר, זה הולך להיות מעניין. ג'וני הוא יודע בעצם להתחמק מטאקלים מצוין, הוא שחקן חזק מאוד, למרות הגודל הפיזי שלו שהוא לא כך גדול, אבל תכף נראה איך הוא יחזיר את הכדור הזה. זה מהלך ההתקפה האחרון בסשן הזה, ברן הזה של הסייברס, והם הולכים אכן על בעיטת הרחקה. הייתה עבירה ככל הנראה נגד הקבוצה המתקיפה, dead ball foul ככל הנראה false start, ככה נראה לי, כי אחרת לא היו עוצרים את המהלך. חבר'ה, צריך לומר ששמח כאן, יש כאן אווירה פשוט מדהימה, הרבה כתום ואדום ביציעים, במיוחד הכתום, ויש גם אדום. כן, ראינו עבירת פול סטארט, התחלה מוקדמת, התחלה שגויה של קבוצת ההתקפה של תל אביב יפו סייברס, זה יחזיר אותם מאוד אחורה. שימו לב שזה אזור מאוד מסוכן לבצע גם בעיטת הרחקה או כל מהלך. כל טעות בהוצאת הכדור בסנאפ לכיוון הבועט, הכדור אף לא מעל הראש, וזה למעשה נהיה סייפטי, שתי נקודות לחובת ההתקפה. עדיין 8-0 לרייבלס מול הסייברס, ראינו טאוצ'דאון אחד של סוויקה. הנה הסייפטי שלך. הנה הסייפטי, חבר'ה. מה שאמרנו, מה שהזהרנו, בדיוק מה שקרה. איתי, הנבואה ניתנה לשוטים, אבל כל הכבוד. לא תמיד. זהו, שבמקרה הזה יצאת מאוד מאוד חכם. הרקנו את הקלישאה. לגמרי. חבר'ה, זה לא היה מתואם עם אף אחד, לא תיאמתי את זה עם אף שחקן על המגרש. או שכן, איתי, איך תדע, אתה יודע, הקשרים ביניכם פה לא רואים, שמעתי. בדיוק, הקשרים טובים, אבל כן, חבר'ה, זה טעות קשה, בעיקר פסיכולוגית, אמנם זה שתי נקודות, אבל מה שזה אומר, זה הכדור עכשיו חוזר חזרה להתקפת הרבלס, בפיגור 10-0. כמו שאנחנו יודעים, כרגע ג'ון ברבדוס עשוי להחזיר את הכדור יחד עם ג'וני ג'ו מרטישיוס, ובינתיים, חבר'ה, זה לא נראה טוב לתל אביב יפו סייברס, זה לא נראה טוב. גבריאל שנמצא שם בתוך הסבך הכתום, מה קורה ברייבלס? טוב, קל מאוד שמח, בצלאל פרידמן מאמן הקבוצה ביקש מראש לעצור את משחק הריצה כמו במשחק הראשון בין השתיים, זה המפתח לניצחון, בינתיים זה עובד. והם הולכים על בעיטת... סייפטי, בעיטת סייפטי. בעיטת סייפטי של... והנה ג'ון מילאר. ומילאר עכשיו לחפש אופציות מסירה קדימה, מרוויח את היארדים שלו בצורה מצוינת, רץ קדימה וחוטף את הטאקל. שימו לב כמה שג'ון מילאר הוא חכם, הוא לא תמיד פשוט תופס את הכדור ומתחיל לרוץ בספרינט, הוא מסתכל לחפש איפה יש את החור, איפה הוא יכול לרוץ, לאן הוא יכול לרוץ, ומתחיל לרוץ לשם. זה נראה שהוא לא השיג הרבה יארדים, אבל הוא שם את הקבוצה שלו במחצית המגרש, בעצם מ-30 יארד להגיע לטאצ'דאון, זה בדיוק מה שמצופה משחקן שמחזיר בעיטות. כן, ההתחלה מקו ה-26 זה מעבר לממוצע בליגה בעיתות, בהחזרת בעיתות, בערך פחות או יותר קו ה-18 או ה-19 זה הממוצע בהחזרה רגילה. כמו שאיתי אמר, ג'ון מילאר מחזיר פה הרבה מאוד יארדים בזכות התכנון קדימה שלו, בזכות המבט, בזכות הכישרון הזה והניסיון הזה שיש לו אולי גם מהרוגבי, יודע לקרוא את המגרש, יודע לעבור את היארדים כמו שצריך, והזדמנות טובה מאוד לרייבלס. פרסט אנד 10 של הרייבלס בהתקפה. סוויקה מחכה שם למסירה. אנחנו רואים פול סטארט כנראה של האופנס. הגארד השמאלי מספר 76. שרון התחיל מוקדם מדי ולמעשה השופטים ראו את זה ויחזירו את התקפת הרייבלס 5 יארד אחורה. כן, זה עניין של ריכוז. קו ההתקפה צריך לעמוד מאוד מאוד מרוכז. אסור לו לזוז לפני הסנאפ. תזוזה הכי קטנה והשופטים קוראים את זה, זה מאוד קל. כשאומרים סנאפ מתכוונים ברגע שהכדור יוצא או ברגע שהוא נוחת בידיים של הכדור? יוצא, ברגע שהוא יוצא. יוצא מהסנטר. או, ופריצה עכשיו מצוינת. פעם נוספת, זאק מילר.
תשמע, בחור קטנטן, לא חזק, לא גבוה, אבל מהיר מאוד. בנוי לא רע לגובה שלו, אגב. זאק מילר שחקן מצוין, הוא למעשה, כשאנחנו מסתכלים ומדברים בעיקר על ג'ון מילר ברבדוס, אנחנו קצת מעלימים עין מזאק מילר, רץ מאוד אפקטיבי, מאוד חכם, מוצא את החור, משיג 3-4 עד כל ריצה, שחקן שבהחלט לפעמים קצת underrated, אבל יוצא מן הכלל. בינתיים הרבלס במומנטום במשחק הזה. סוויקה מחפש כדור ארוך לווייד רסיבר, מעביר אותו שם על קרוב ל-25, כמעט 30 יארד, ומהלך פשוט פנטסטי של הרייברס. מהלך נהדר, רן, שים לב שמה שעשה סוויקה הוא נצמץ, הוא יכול סימן לאחיו, אם אני לא טועה, שזה מייקל סוויקה, ואמר לו שהכדור יבוא מעל הראש, אבל טיפה טיפה הצידה, ובעצם רחוק מהסייפטי שהיה שחקן ההגנה שהיה במרכז המגרש, לשם בדיוק הכדור הלך, לשם הרסיבר ציפה לקבל את הכדור, מהלך נהדר. כמו אחים למעשה, ראינו שבעצם יש פה קשר יוצא דופן, ושם אותם בעמדת הבקעה נהדרת. נגמר הרבע הראשון, 10-0 לטובת הרבלס, שבהחלט אפשר להגיד ששלטו ברבע הזה, התקדמו הרבה יארדים, עשו את הטאצ'דאון וקיבלו את הסייפטי במתנה. כרגע הם נמצאים במומנטום, נמצאים בתוך ה-5 יארד ליין של תל אביב יפו. כן, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לכמה הודעות מיד חוזרים. חוזרים אל פתיחת הרבע השני. הרבע השני נפתח מאיפה שנעצר בעצם הרבע הראשון, מקו החמש בהתקפה של לטובת הרבלס. ראינו כאן ניסיון לא מוצלח, ועכשיו הם ינסו ניסיון שני, שלישי ורביעי להיכנס פנימה. ראינו שהרבלס תוקפים שמאלה כמובן. ראינו למעשה ניסיון של הרבלס להוציא את אלכס סוויקה מהפוקט, ובעצם לעשות לו מה שנקרא רול-אוט, ויציאה החוצה בריצה ימינה. המהלך הזה נועד בין השאר לא לגרום להגנה לחשוב שכל הזמן הקווטרבק באותו מקום, ובעצם לבלבל אותם מבחינת אפשרויות של בליץ על הקווטרבק. הרבלס לא מצטיינים במהלך הזה, הם עושים את זה יותר כדי לטעות את ההגנה, ולמעשה ראינו שגם עכשיו זה לא צלח. היה לורן, סנטר, מעביר את הכדור הזה לסוויקה, ניסיון של ג'ון מילר. וסימון של השופטים שהכדור יצא החוצה, עדיין לא נכנסו לתוך הטאצ'דאון. אנחנו רואים את ג'ון מילר חותך שמאלה, אבל ההגנה של הסייברס קוראת את זה, הולכת אחריו לאורך כל הדרך. ומצליחה להוציא אותה החוצה. אני חושב שהרבלס באזור הזה, בנקודה הזו, ינסו לעשות משהו טיפה יותר מפתיע כדי להפתיע את הגנת תל אביב יפו סייברס, שבסך הכל נגד הריצה היא הגנה טובה, אבל כמו שאנחנו רואים, הם מאוד מאוד קרובים. זה לא פשוט לנהל משחק מבחינת ההתקפה, להיות שני יארד מהאנזון, ולמעשה על מגרש יותר קצר. סוויקה מקבל, יכול להיכנס לבד לתוך האנזון. יצא שם עם טאקל, 3 יארד מגן הקו. ההגנה של תל אביב סוגרת היטב את האמצע, קראה את זה שהוא הולך טיפ-טיפה ימינה מבחינתו, שמאלה מבחינתה, סגרה שם את הגאפ ולא נתנה לו לעבור. זה דבר מאוד מאוד חשוב מבחינת ההגנה לזהות איפה ההתקפה מנסה לפתוח ולשם לנסות להיכנס ולעצור, כי אחרת נוצר דיילייט לטובת הראנינג בק. חבר'ה, פור דאון, על כל הקופה מהלך עכשיו. מהלך אחד, סוויקה. יכול לעשות את זה עכשיו לבד, נקבל שם את המסדרון. יש דגל, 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 פאול. טוד בורניק מהיר. מהלך חוזר. הדבר הזה יחזור אחורה ככל הנראה 10 יארד על איזושהי עבירת הולדינג, זה באזור הזה. בדרך כלל כשהעבירה היא באזור הליין, זה כנראה איזושהי התכתשות מיותרת, יד מיותרת ששחקן שם על השחקן השני. תכף נשמע את טוד בורניק. בואו נראה את ההולדינג הזה. הנה זה בא שם במרכז, ממש מול העיניים. פאול מאוד קריטי, תשמע, במצב כזה של פורס' דאון, דאון רביעי, על כל הקופה, כמו שאיתי אמר, עכשיו הם חוזרים 10 יארד אחורה, זה הרבה יותר קשה להיכנס, חבל מאוד שאי אפשר לבעוט פילד גולס בליגה הזאת, זה היה נותן פה אפשרות בהחלט טובה לעשות כאן נקודות. יש בעיה עם 8-8 עם פילד גולס, הם ינסו להיכנס עוד פעם. קו ה-13 יארד, מה הקו? לדעתי אנחנו נראה כאן מהלך מסירה, אני מאוד אופתע לראות מהלך ריצה, בואו נראה מה הולכים לעשות. יש תחושה של סוויקה, יש מהלכים נוחים לפתח ריצה, הנה עוד דוגמה. מסתבך. אבל הפעם הוא מסתבך, הוא יכול עכשיו לנער מעליו את האדומים. איפה המסירה של סוויקה? כדור טוב! ומה אומרים השופטים? הוא תפס, אבל אני חושב שהוא לא נכנס פנימה, לדעתי... לא בטוח שהוא נכנס פנימה. כן, טאצ'דאון. תשמעו, זה מסירה ל-23, 24 יארד.
וסוויקה עושה כאן מהלך פשוט פנטסטי, ואם אני לא טועה... אנחנו צריכים לראות את זה בהילוך החוזר. אנחנו צריכים לראות את זה עכשיו בהילוך החוזר. בואו נראה האם בעצם השחקן מצליח להכניס את הכדור לתוך האינזון. הכדור חייב לחצות את המישור שיוצר הגולן עם השמיים. בואו נראה, זה מאוד קשה לראות, אבל זה נראה שכן, יש שם תפיסה, יש שם פוזשן. השאלה אם הוא לא דרך על הקו, אין לנו ריפליי, אינסטנט ריפליי בליגה כדי לשפוט את זה. השופטים, זה מה שהם פסקו, הם פסקו טאצ'דאון, וזה מה שאנחנו נקבל. ועכשיו אנחנו ב-16-0 לטובת הרדף. ג'וני ג'ו מרטישיוס הוא המטרה של אלי סוויקה בטאצ'דאון הזה, מספר 7, מסירה מצוינת של אלי סוויקה, תוך כדי ריצה, מהלך נהדר, כל הכבוד. בתור קווטרבק אני חייב לציין, מהלך קשה, יפה מאוד. כן, והוא לקח את הזמן שלו בהתקפה, ועכשיו הוא יכול לסדר עוד 2 נקודות, והפעם חתום ג'ון מילר על הסיומת. איזה כדור גדול. ג'ון ברבדוס בונה את עצמו כבר עכשיו כמועמד ל-MVP של הישראל בול הזה, כבר כמה מהלכים גדולים שלו, גם החזרת הקיק-אוף קודם, גם השתי נקודות עכשיו, גם אלכס מייקה עושה פה מהלכים מצוינים. אנחנו יכולים... בינתיים הרבל זה בשליטה מלאה במשחק. אנחנו יכולים לראות את הקבלת החלטות והדרך שבה אלכס סוויקה מתנהל. שימו לב, המהלך היה מתוכנן להיות מהלך ריצה. לא היה לאלכס סוויקה מהלך ריצה, ולכן הוא הלך ימינה, חיפש את המסירה, חיכה, שנייה, שתי שניות, זה המון זמן תוך כדי משחק פוטבול. חיכה לרסיבר, לתופס שהתפנה באנזון, מצא אותו, ולמעשה ראינו עוד 2 נקודות. יופי של ניהול משחק. אני רוצה להזכיר משהו אחד. עכשיו זה 18 נקודות יתרון לרבלס. אבל אנחנו עדיין רק ברבע השני של המשחק. הרבלס עצמם חזרו מ-18 נקודות פיגור בחצי גמר. 7.5 דקות לסיום הרבע הרביעי. אז ככה ששום דבר עוד לא גמור פה, שום דבר לא חתום. אנחנו עוד נראה את הסייברס עושים פה הרבה מאוד במשחק הזה. בכל מקרה איתי, זה דורש מהסייברס מעכשיו ריכוז, קבלת החלטות נכונה, אבל לא פחות חשוב, אתה יודע, הם לא פותחים רגליים, אבל קשה להם מאוד מול ההגנה, מול ההתקפה של הרבלס. בדיוק. זאת הבעיה שלהם בשלב הזה, והם מחפשים כמובן גם לייצר נקודות. מי מתחיל שם את הריקוד מאחור? טל גרינבלט, מספר 80. אנחנו רואים מהלך לא חכם מצידו. בדרך כלל מה שעושה ריטרנר זה לעולם לא מתחיל לחזור אחורה. מקסימום הולך קצת לצדדים, אבל אף פעם לא חוזר אחורה. וטל גרינבלט בעצם חזר כמה ירדים אחורה, איבד את כל המומנטום, ולמעשה... תראו מה קורה לנו על המגרש. מי נכנס למגרש? מישהו החליט לעשות כאן שמח. אבל האמת שטוב שהוא השאיר את מה שהוא השאיר עליו. תשמע, יש לנו אווירה, יש לנו פוטבול כמו שפוטבול צריך להיראות, אנשים. לגמרי. לאיפה הוא מטפס? היי! פורים זה מחר. הוא בורח מהידיים של המשטרה, אולי תזמור את המשטרה, תלך לרדוף אחריו, אני בספק. כן, הייתי רודף אחריו עם טובה. המהלך האחרון היה מהלך של באמת, כמו שאמרת, הייתה קצת חוסר ניסיון. שחקן מנוסה לא מנסה להתחיל לחזור אחורה, הוא יודע שהוא הולך ליפול, אז שיפול, אלא אם כן הוא ממש בטוח שהוא יכול להרוויח את הירדים הנוספים. נכון מאוד. אני חושב שאנחנו נצטרך לראות את התקפת תל אביב, איפה סייברס לוקחת צ'אנסים. והם צריכים בהחלט לקחת את הסיכונים הללו, הרי בלס עובדים בקשיחות ומונעים מהם להשיג אפילו 2 ירדים במהלך הזה. חבר'ה, מה שאמרנו בתחילת המשחק בניתוח המוקדם, הוא אכן אנחנו רואים בסופו של דבר מאוד קשה לרוץ נגד הרבלס. הקבוצות שמצליחות לשים על הרבלס נקודות, אם זה ביג בלו לאונס, הקבוצה שלי וקבוצות אחרות, בעצם עשו את זה בעיקר דרך האוויר, דרך המסירה. יש להם הגנת ריצה מעולה. אני לא צופה שיפו סייברס ירוצו בעקביות כתוב נגד הרבלס. Sooner or later, הכדור צריך להיות באוויר, ואז נראה מה יקרה. בואו נקבל עדכון מהסייברס, גבריאל. טוב, למרות הפיגור הדי מונומנטלי בקבוצה, מאמינים שהם הולכים לנצח את הבחורים האלו, אנחנו רק צריכים להמשיך את תוכנית המשחק שלנו, לא להיכנס לפאניקה, אנחנו צריכים עוד שער לפחות עד המחצית, אנחנו ננצח. כן, הם חייבים. עוזר המאמן מייקל רוס. תודה, הם חייבים אכן טאצ'דאון אחד עוד לפני ההפסקה, יש להם פחות או יותר זמן להשיג את זה, אבל הגיע הזמן לראות אותם עושים מהלך התקפה אחד יעיל, בכדי שייצור להם את הביטחון שמאוד נפגע ברבע הראשון. ליבי עם סול רוג'אני, הבחור עובד מאוד מאוד קשה עד עכשיו במשחק, חוטף המון מכות, זה בהחלט אחד האופיינים של תפקיד הראנינג בק, הוא אחד זה שחוטף הכי הרבה מכות במשחק, נושא את הכדור הרבה פעמים, הוא עושה פה את הירדים, אבל הקבוצה בינתיים עוד לא מצליחה, ויש לנו כאן קפיצה מוקדמת, יהיה פה אופסייד נגד ההגנה, שיצרה מגע ככל הנראה, תכף נראה מי קפץ ראשון. אין את הדגל הצהוב מושלך, 2 דגלים צהובים, גם אחד... מי שיצר ראשון זה ההגנה, לפי דעתי, ויצרה מגע. השאלה היא האם שחקן התקפה, כן, זה נגד ההגנה כמו שטוד וורניק מסמן. ואנחנו בעצם, הגנת הרבלס מעניקה פרסט דאון אוטומטי להתקפת הסייברס. שוב, דיברנו כמה המשחק הזה הוא משחק מנטלי, כמה משחק של ראש. זו טעות שכל כך לא מחויבת שלמעשה התקפת הסייברס נאבקת ונאבקת, והגנת הרבלס מעניקה להם פרסט דאון חינם וקל. טעות שאני מקווה שהרבלס לא ישלמו עליה.
כן, פירסט דאון הוא לא אוטומטי במצב של אופסייד, אבל במקרה הזה תוצאה של המהלך היא עדיין דאון שלישי. סליחה, דאון ראשון. הנה הכדור הזה שמיועד. או, זו הייתה השמטה מאוחרת של לירן חובב. למעשה ראינו שהכדור הגיע טיפה קצר. הכדור לא ממש נגע בלירן חובב, הוא נגע בו אחרי הנגיעה הראשונה של שחקן ההגנה. עוד כמה ירדים, עוד טיפה אוויר על הכדור הזה, ואני חושב שהיה לנו טאצ'דאון כאן, אבל יופי של מהלך מבחינת הסייברס. ככה זה צריך לעבוד, לשלוח את הכדורים באוויר, לדעתי זה הסיכוי שלהם לנצח את המשחק, או לפחות לחזור אליו. היה להם קצת מזל פה איתי, כי בעצם ההגנה של הרייבל שמה את היד על הכדור, כדור כזה יכול בהחלט גם להיות מוחזר על ידי מישהו, זה מסוכן. אין ספק, אין ספק. אנחנו מדברים כמובן במונחים אמריקנים מבחינת המידות, כל יארד משהו כמו 91 סנטימטרים, ואנחנו כמובן רואים בינתיים את הסייברס ממשיכים להתקשרות, הם... תשמע, השאלה אם איתה הם צריכים להמשיך בתוכנית המשחק שלהם או פשוט לחפש תוכנית משחק אחרת? אני חושב שהם צריכים להמשיך בתוכנית המשחק, אבל לאט לאט לעשות לה שיפטינג, יותר נכון, התאמה לכיוון משחק מסירה, כי פשוט הריצה לא עובדת. הנה אנחנו רואים דאון שלישי והרבה מאוד ירדים עד הפרס דאון הבא. אני אופתע פה אם הסייברס יזרקו, בואו נראה, ירוצו סליחה. כן? מנסים ללכת... על מהלך הריצה הזה, להעביר את הירדים שלהם. שהם לא משיגים פרס דאון, הם בדאון רביעי ושני ירד, זה החלטה קשה, האם לקחת את הכדור ולנסות להשיג פרס דאון עכשיו או להרחיק אותו, בואו נראה מה הם יבחרו. אני חושב שהם צריכים ללכת על זה, זה מגרש של 30 ירד מכאן ואילך, שני ירד להשיג את הפרס דאון, הם בפיגור של 18 נקודות, זאת כן הזדמנות ללכת עליו, אני רואה שהם נערכים אולי לפאנט, עדי חכמי עומד הרבה אחורה, הם ינסו לנעוץ את הכדור ככל הנראה בתוך ה-5 yard line של הרבלס. בואו נשים לב, יכול להיות שיהיה פה מהלך של טריק פליי והם בעצם ילכו לזריקה. בואו נראה אם הוא זורק או שהוא ימסור, או שהוא ימטט. הנה מסירה, שימו לב. ולא הלך. סיכון שלא עבד, קצת חבל מבחינתם, כי מה שקרה, הם בעצם ניסו ליצור הטעיה. עדי חכמי הלך הרבה ירדים אחורה. ברגע שהוא הולך הרבה ירדים אחורה, הוא צריך לזרוק הרבה ירדים קדימה כדי לצבור את הירדים האלה בחזרה, ולכן המסירה הופכת ליותר קשה. נכון. אפשר היה ללכת פה לפאנט, אפשר היה ללכת פשוט לנסות את מהלך הריצה. במקרה הזה לקחו סיכון ולא הצליחו. בדיוק. חבר'ה, הדרייב עכשיו של התקפת הרבלס הוא דרייב סופר סופר קריטי. אני חושב שאם הם מצליחים להבקיע פה טאצ'דאון, אני קשה לי מאוד לראות את הסייברס חוזרים למשחק הזה. זה דרייב של דעתי, הוא דרייב של משחק. אם יש פה טאצ'דאון, יהיה יום ארוך מאוד לסייברס. בינתיים צריך לפרגן גם להגנה של הרבלס. כדור... איזה אינטרספשן! מעניין. אבל הסייברס מצליחים לצאת מזה. מהלך מדהים של טל גרינבלט, מהלך הגנה יוצא דופן, מסירה פחות טובה של אלכס וקה, אבל טל גרינבלט במהלך הזה גם כיסה את הרסיבר וגם, יותר חשוב מזה, חטף את הכדור. זה משחק של מומנטום, מומנטום עכשיו עם הסייברס, בואו נראה אם ינצלו אותו. זה בדיוק מה שהרבלס היו, הסייברס כמובן היו צריכים, מהלך גדול של ההגנה במקרה הזה. אולי אבל... זה יכניס מומנטום להתקפה סוף סוף. זה בדיוק ככה, זה עובד ככה, למרות שזה שתי קבוצות כביכול שונות, קבוצת ההתקפה, קבוצת ההגנה, אבל בתוך ה... על הקווים, איפה שגבריאל עומד למעשה, אתם יכולים לראות שזאת יחידה אחת, ואחד משפיע על השני, אחד מפמפם את השני ככה בהתלהבות, וכשההתקפה מצליחה, ההגנה שמחה ועולה למגרש הרבה יותר טוב, וההפך, וזה מה שהולך לקרות כאן עכשיו. אני מקווה בשביל הסייברס שהם יצליחו לנצל את זה, אחרת הם עדיין בבור די עמוק במשחק הזה. אבל הסייברס אין יותר מדי זמן, השעון מקרב אותנו אל סיומה של המחצית הראשונה, עדיין 18-0 לרייבלס, בכתום מול הסייברס. יש פה טיימאוט על המגרש של שתי הקבוצות. מה שניסינו, מה שראינו למעשה, את הרבלס מנסים בהתקפה האחרונה זה למעשה ללכת על ההום רן. דיברנו כמה חשוב הטאצ'דאון הזה עכשיו מבחינת הרבלס. למעשה הם ניסו להשיג אותו במהלך אחד, בזריקה עמוקה. הגנת תל אביב, או יותר נכון טל גרינבלט, קרא את המהלך, עשה מהלך מצוין מבחינת ההגנה, ובעצם העניק חזרה את הכדור להתקפת הסייברס, בכדי לנסות ולחזור חזרה למשחק הזה. כן, זה ידוע שבפוטבול הפרמטר הכי קורלטיבי לניצחון זה הטרנאוברס. זה העיבודי כדור. קבוצה שמאבדת יותר כדורים, ברוב המקרים מפסידה את המשחק. זה לא קלישאה, זה פשוט סטטיסטיקה. גם ב-NFL זה ככה, גם בקולג' פוטבול זה ככה. וזה מה שיכול להכריע משחקים. כרגע זה מה שקרה לטובת הסייברס. קודם הם איבדו כדור אחד, עכשיו הם לקחו כדור משלהם. ובואו נראה אם הם יצליחו לחזור למשחק הזה. הקהל של הרבלס מטריף את השחקנים ולהפך, ואנחנו עם גבריאל איידו.
כן, טוב, ברבץ לא ממש מוכזבים מהמהלך הזה, הם רצו לגמור את המשחק, הם הלכו פה על מסירה שאפתנית כדי לסגור את המשחק, החמיאו לקורנר, אחלה מהלך הוא עשה. כן, ניסו בצורה מאוד מעניינת, אתה יודע, זה ללכת על כל הקופה במהלך אחד, אבל עכשיו זכות התגובה של הסייברס, חכמי, וואי, דופן, וואי, השמטה. זה מה שנקרא בלשון השדרני, בלשון שדרני ה-NFL זה נקרא wide open, השחקן ה-wide receiver נמצא פתוח לחלוטין, ההגנה לא שמרה עליו כמו שצריך, אבל תשמע, יש כינוי שאומרים butterfingers, אצבעות מחמאה. בחום הזה זה לא מומלץ. זה כינוי ששחקנים ככה שואבים לצחוק אחד אל השני, כשהכדור ככה נשמט מהידיים, היה לו touchdown בידיים והוא לא מימש אותו. חבר'ה, בתור קווטרבק אני חייב להגיד שזו הרגשה מאוד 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 קשה. כשאתה מבצע מהלך כזה, שולח כדור מצוין לרסיבר לידיים והוא בעצם משמיט אותו, לא נעים, בוא נראה את עדי חכמי איך הוא יצא מזה. עכשיו חכמי מעביר כדור, בוא נראה את סייברס, מנסים להרוויח את הירדים שלהם, מנסים דרך שפיצר. כן, שפיצר הגיע במושן לכדור הזה, מה שזה נותן, התנועה לפני הסנאפ, מותר לשחקן אחד להיות במושן, מה שנקרא, זה נותן לו מהירות לפני שהוא מקבל את הכדור, ככה שכשברגע שהוא מקבל אותו, בעצם הכדור מתחיל לזוז בבת אחת מהר בשביל ההגנה. עכשיו, זה לא הצליח לגמרי לעבוד על ההגנה של הרבלס במקרה הזה, שקראו את זה, הם ראו את זה, והליינבקרים שלהם הצליחו ללכת שמאלה ולהגיע לכדור. חכמי מחפש עוד מסירה, ניסיון מעניין, אבל ההגנה של הרבלס עובדת, מפעילה לחץ. אנחנו רואים חבר'ה עוד פעם דאון רביעי ו4-5 ירדים, שוב זמן החלטה קשה לתל אביב יפו סייברס, מה עושים? האם מרחיקים את הכדור או האם הולכים על מהלך כדי לנסות להשיג פה ירדים? אני חושב שכאן זו החלטה יותר קלה, אני חושב שכאן הולכים לפאנט, אתה ב-21 יארד ליין, זה לא מצב כל כך קדמי, יש לך 4 יארד לעבור, זה יהיה סיכון גדול מדי לתת לרבלס את הכדור במקום כזה, על המגרש צריך להרחיק את זה. כן, ראינו כבר שהרבלס מקבלים את ההזדמנות, הם לוקחים אותה. חכמי, לך על הרחקה. תשמע, יכול להיות שהיה מקום לחפש מהלך התקפה מסודר, אולי אחד אחרון, אין לך כבר מה להפסיד בשלב הזה. כן, אבל זה ה-Tuesday morning. כמעט 4 דקות כסיום המחצית. זה מה שנקרא Tuesday morning quarterback, אנחנו חכמים בדיעבד. תשמע, אם המהלך היה פאנט קצת יותר טוב, אז זה היה דוחף את הרבלס עמוק לתוך השטח שלהם. אי אפשר לדעת מה היה קורה כאן במהלך התקופה. לעסוק בניחושים זה נחמד, אבל צריך לקחת החלטות, צריך לקחת אחריות. לקחו את ההחלטה הנכונה מבחינתם. אגב, מי עושה סטטיסטיקה לליגה באופן שוטף? צוות של הליגה שאחראי על הביצועים האלה? נכון מאוד, צוות של הליגה אוסף סטטיסטיקות באופן שוטף. חבר'ה, הוא לא רוצה ללכת. ולמעשה עושה גם את העבודה הזאת. כן, אנחנו רואים פה את ה... תשמע, איזה תמונה יפה, תראה את האברך שם ליד הבחור ככה בלי הבגדים. תמונה סוריאליסטית שמתאימה גם לישראל בכלל. אבל אני חושב, וגם לפוטבול בישראל בפרט, אין ספק, תמונה אחת שאומרת הרבה. איש אחד שאומר הרבה. מה זה אומר? זה לא מילים. רייבלס. סוויקה בוחר... ג'ון מילר. את ג'ון מילר להתקפה. אנחנו רואים, לדעתי, מה שאנחנו נראה עכשיו בדרייב הזה מהתקפת הרבלס, ושוב, הנבואה ניתנה לשוטים, אבל נראה משחק יותר שמרני. הם ירצו להריץ את השעון, לקרב את עצמם לאזור הגול ליין, ולמעשה לא להשאיר לתל אביב יפו סייברס כדור בהתקפה עד סוף המחצית. בגלל זה הם בוחרים במהלך ריצה לפתוח את הדרייב הזה. אני לא אופתע אם נראה מהלך קצר. מצד שני, הם די הרפתקנים בהתקפה שלהם, לא נופתע גם לראות מהלך מסירה עמוק. חודש דצמבר שתי הקבוצות נפגשו במסגרת הליגה, 40-28 ניצחו הרייבלס, שהולכים עכשיו על עוד טאצ'דאון, כמה חבל לראות את מילר משמיט את הכדור הזה, קרוב כל כך. זה היה כדור מה שנקרא על המספרים, on the numbers, הבן אדם צריך לדעת לתפוס את הכדור הזה, שחקן NFL למשל, אם היה קורה לו דבר כזה, מחר הוא לא בהרכב, אין מה לעשות, הליגה הישראלית בכל זאת הניסיון פה מדבר. דבר כזה קורה מדי פעם, לא מצליחים לתפוס את הכדור. אני רוצה להזכיר לצופים לגבי מה שאיתי אמר קודם, מהלכי ריצה, ברגע שהם נעצרים בתוך המגרש, אז השעון ממשיך לרוץ רגיל. ברגע שיש מהלך מסירה לא מושלם, השעון נעצר לכמה רגעים, ולכן בעצם מהלכי הריצה הם אלה שאוכלים את השעון יותר. ג'ודיין רבלס משיגים פה פרסט דאון, ככל הנראה, כן, זה נראה ככה,
שימו לב לחוכמת המשחק, לניהול החכם מאוד של אלכס סוייקה. הוא רץ החוצה, הוא לא רץ מחוץ לסיילנד, זאת אומרת, הוא רץ ונופל בתוך המגרש, מה שלמעשה ממשיך להריץ את השעון, ממשיך לקחת עוד זמן עד המחצית, ובעצם להשאיר שוב סיכוי להתקפת הסייברס, סיכוי אפסי להתקפת הסייברס לחזור חזרה למגרש במחצית הזאת. יופי של ניהול משחק, מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד יעיל. שכדי הסייברס מהספסל מעודדים את קבוצת ההגנה שלהם. סוויקה עם חצי מבט, כדור לא טוב. הוא עשה פייק יפהפה לג'ון מילר בתחילת המהלך. ג'ון מילר עושה את עצמו כאילו שהוא לוקח את הכדור, זה מטעה את ההגנה, אחר כך הוא מנסה למסור אליו בכל זאת, אבל במקרה הזה היה איזשהו חוסר תאום שם, ג'ון מילר התקדם יותר מדי קדימה. סוויקה, גם את סוויקה עצמו. סוויקה הסתבך ולא יכול היה למסור את הכדור כמו שצריך. בדיוק. המהלך היה בהחלט מהלך שתוכנן בחוכמה, הביצוע פחות היה טוב ולכן לא ראינו פה השלמה. מהלך שני בתוך ניסיון ההתקפה הזה של הרייברס, להשיג את 10 הירדים שלהם. סוויקה עם כדור אחד, הפעם זה איכותי הרבה יותר, אולי עכשיו זה מגיע. יופי של מסירה. הרבה ביטחון של מייקל סוויקה והאחים עובדים בתיאום מושלם. איזה ריקוד של הווייד ריסיבר בסוף המהלך הזה, מנסה להתחמק ימינה, מנסה שמאלה, ממש רוקד עם הכדור, משיג עוד איזה 5-6 ירד אחרי מגע, יש לנו דגל כאן בסיום המהלך, יכול להיות שהיה לנו פה לייט היט, אסור לתת עוד מכה אחרי שהשריקה נשמעה, תכף נראה מה טוד וורניק יספר לנו. יופי של מהלך של התקפת הרבלס. המגן של תל אביב חשב שמייקל סוויקה רץ ראוט למסירה עמוקה, ולמעשה ראינו את הרסיבר נעמד פתאום באופן פתאומי חד וחוזר צעד אחד אחורה. אלכס סוויקה מצא שוב פעם את אחיו מייקל בתיאום מושלם, וכמה לא מפתיע שזה תיאום מושלם, ודאון ראשון, ואנחנו ממשיכים להריץ את השעון. יופי של עבודה של התקפת הרבלס. דיון אחרון בין טוד וורניק לאמפיירס שלו. הכינוי הכללי של שופטים בעצם זה באנגלית זה officials, האמפייר זה התפקיד של השופט שעומד מאחורי ההגנה, שמחפש את ההולדינגים. בואו נראה מה הוא קורה. אוקיי, זה מחזיר להתקפה. 10 יארד אחורה מהמקום של העבירה, ולכן כרגע הם נמצאים ב-19 יארד ליין, בקו ה-19 יארד של הסייברס, וינסו שוב סקנד דאון. שימו לב ל... הופ, טעות. איזה חוסר תאום במהלך הזה. סוויקה מנסה להתעשת, אבל עכשיו הסייברס יכולים להרוויח, הכדור יהיה של סוויקה כמובן. חוסר תאום מוחלט בין הקווטרבק לבין קו ההתקפה שלו. הסנטר לא ידע מתי הוא צריך להוציא את הסנאפ ככל הנראה וסוויקה. תגובה טובה של אלחנן ביטן במקרה הזה בקבוצת ההגנה של הסייברס. כן, רק שהרבלס פה הפסידו עכשיו משהו כמו 15 יארד במהלך. שוב, דיברנו כמה המשחק הוא משחק מנטלי וכמה הוא משחק של ריכוז ופסיכולוגיה. הסנטר, מי שמוציא את הכדור לקווטרבק, למעשה חשב שהקווטרבק סימן לו או צעק לו להוציא את הכדור. כנראה שהיה איזושהי קריאה מהקהל או איזשהו רעש שמיים בחוץ. הקווטרבק לא היה מוכן, הוא הסתכל על ההגנה וחשב מה הוא אמור לעשות. בעצם ראינו את החוסר תאום הזה הרגעי, וזה מוביל לעבירה שיכולה להיות הרסנית אם הסייברס הולכים את הכדור. בכל מקרה, די מוציאה את העוקץ מהתקפת הרבלס בשלב הזה. רבלס חזרו לאחור, כמעט 20 יארד. עכשיו סוויקה, מחפש את אלכס בווייד רסיבר, איזה פאקל נהדר. סק של גלעד שלם, מספר 11, אמיתי לאימון קבוצת התיכונים של כפר סבא, ושחקן מצוין עם מהירות ואגרסיביות. עכשיו הסייברס במומנטום, עכשיו אתה ממש רואה אותם נלהבים, ההגנה עכשיו, כל מהלך מגיעה מוכנה, הכל מחפשת את הקווטרבק, לטרוף אותו, זה מה שהם עושים כרגע, ועכשיו תל אביב לוקחת פסק זמן כדי לנסות לנצל את המומנטום הזה. עכשיו הזמן של תל אביב יפו סייברס לעשות נקודות, זה אולי הדרייב האחרון, הצ'אנס האחרון במחצית, אם יצליחו לעשות טאצ'דאון, לשים נקודות על הלוח לפני המחצית, למעשה זה שם אותם במצב של 18-8, ומשחק פתוח. טיימאוט כאן אצלנו, אנחנו יוצאים לכמה הודעות, מיד חוזרים לשניות האחרונות של המחצית הראשונה. חוזרים מפסק הזמן, אופרי, בוא נדבר קצת על ניהול השעון מבחינתה של תל אביב. אוקיי, הם לקחו פה את הפסק זמן, כמו שאיתי אמר לפני ההפסקה בשידור, הם ינסו עכשיו לקבל את הכדור מהפאנט, ולנסות להגיע לטאצ'דאון בדיוק במהלך האחרון של המחצית, מכיוון שזה הדבר הכי טוב מבחינתם. כרגע הם... מילר הסתבך, אבל בכל זאת הוציא את הבעיטה הזאת. יופי של
בסופו של דבר, לא בתכנון, יופי של מהלך, שימו לב. יותר מזל מספר. כמה הרבלס הצמידו את התקפת הסייברס לאנזון שלהם. הסייברס דתי, קבלו את הכדור או על ה-1 yard line או על ה-2 yard line. אתם יודעים, אומרים שהמזל עולה, הולך עם הטובים, עם הטובים בפוטבול. היום זה קורה. אז זה לדעתי התגשמות של הקלישאה הזאת, כנראה כרגע כאן, לפני שאנחנו רואים על המגרש. תשמע, זה קצת מזכיר לי כמו במשחק שחמט. עכשיו כל אחד עושה את המהלך שלו כדי למנוע מהשני. אמרנו שהסייברס צריכים לקבל את הכדור וללכת עכשיו לטאצ'דאון, ממש ברגע האחרון של המחצית. מה שהרבלס בעצם עשו להם כרגע, במזל אמנם, אבל עשו את זה, דחפו אותם בעצם ל-3 yard line, לקו השלוש של עצמם. יש להם עכשיו 57 yard ללכת עד לטאצ'דאון בדקה ו-17 שניות. זה אפשרי, זה מה שנקרא 2 minute drill classic. אני חושב שהסייברס לא תהיה להם ברירה, חייבים לשים את הכדור באוויר על מסירות בינוניות וארוכות. גם בהגנת הרבלס יודעים, שימו לב, אנחנו רואים פורמיישן של 3 רסיברים. אני מאוד אופתע אם נראה פה ריצה, נראה פה זריקה. בואו נראה לאן זה ילך. טיים אאוט. איתי, אם אתה קווטרבק, אם יש לך לבחור את הקווטרבק האידיאלי לכזה 2 minute drill, את מי היית רוצה על המגרש עכשיו מבחינת הסייברס? הייתי רוצה את פייטון מנינג מאינדיאנפוליס קולטס, אבל מכיוון שהוא משחק ב-NFL, או יותר נכון שובט ב-NFL בשלב הזה, אז... שובט או ישבוט? כנראה שהם הולכים לשביתה לצערנו הרב, אז אני חושב שכל קווטרבק צריך לאהוב את המצב הזה, מצב שהמשחק עליך או המהלך עליך. אם אתה קווטרבק שרוצה לעשות משהו עם הפוטבול, אז אני חושב שאתה צריך לאהוב את המצב הזה. אבל אני חושב שאלכס סווקה עושה את זה טוב. גם ג'וני ג'ו מרטישס מהרבלס, כשמשחק ווטרבק, מנהל התקפה 2 minutes offense בצורה מצוינת. אבל המפתח פה, נקודה שצריך לשים לב אליה, זה לא לעשות טעויות שיכולים להחזיר את הכדור לרבלס מיד, תוך שנייה, כי זה מאוד מפתה לזרוק כדור עמוק ולאבד אותו תוך 10 שניות, ולמעשה זה אתה בעצם עושה פה הרבה יותר נזק מתועלת. חמי מעלה את זה לא טוב למעלה. אבל יש דגל במהלך, ככל הנראה או אופסייד לטובת ההתקפה או איליגל מושן. אנחנו תכף נראה מי שם זז קודם ומי עשה את המהלך הלא חוקי בתחילת המהלך הזה. נגד ההגנה, הסייברס הרוויחו פה 5 yards למעשה, מה שטוב להם כרגע זה מוציא אותם קצת מאזור הסכנה, במקום להיות על ה-3 yard line הם על הקו ה-8, ה-8 yard line, זה הרבה הרבה יותר נוח, זה הבדל עצום בשביל הקווטרבק. אם הוא צריך למסור מתוך האנד זון של עצמו, זה מלחיץ, זה גורם לו להילחץ, אולי לעשות טעויות. לגמרי, לגמרי. וכרגע באמת... כאן יש לו מרחב הרבה יותר טוב, יש לו הרבה יותר אופציות ברגע שהוא רחוק מהאנד זון. לגמרי, זה בהחלט, אמנם רק 5 yards, אבל עולם ומלואו מבחינת קווטרבק שיודע שהוא לא צריך לעמוד בתוך האנד זון, ולמעשה נותן לו יותר חופש בקבלת החלטות. בוא נראה אם הוא מקבל נכון את ההחלטות שלו. את הניסיון הזה של הרייברס. ראינו את הסייברס מנסים להפתיע במהלך ריצה. שוב, אני לא בטוח כמה זה היה חכם. שימו לב שהשעון ממשיך לרוץ. בסך הכל סקנד דאון. סך הכל השיגו 2 yards. אין להם הרבה זמן על השעון. בואו נראה מה הם הצליחו להשיג מהמהלך עכשיו. ואני מסכים איתך, איתי. ההחלטה הזאת היא החלטה נכונה. למרות הפיתוי לזרוק עמוק, הולכים על בטוח בהתחלה. רק שישאר מעט זמן, ינסו להתחיל להפציץ. סקנד אנד טו, כדור טוב של חמי, והנה ההזדמנות, טאצ'דאון, זה מה שהם רצו! רוצ'ני! איזה כדור נהדר! תשמור, זה קרוב ל-50 יארד המסירה הזו של... 52 יארד ליתר דיוק, מקו ה-8 יארד ליין לטאצ'דאון. סול רוג'הני בתור ריסיבר במקרה הזה, יופי של עיתוי של המסירה, יופי של תזמון בין קווטרבק לווייד ריסיבר, תראו איך הוא תופס את הכדור תוך כדי ריצה והולך איתו עד הסוף. הוא היה פנוי, הוא הצליח לחמוק מהשמור שלו. מהלך ענק, אבל שימו לב לבלו-אפ, או יותר נכון לכיסוי הרע בהגנה של הסייפטי, מספר 7 של ג'ודן רבלס, ג'ו מרטישיוס. זה בדיוק המקום שהסייפטי אמור להיות בו ובעצם לחטוף או להפריע למסירה הזאת. ג'ו מרטישיוס משום מה לא עומד שם, או יותר נכון לא שומר על הכיסוי שלו, ומאפשר הטאצ'דאון הזה. המסירה הזאת לא הייתה מסירה מעולה מבחינת המהלך של הכדור, כי הכדור הזה בעצם עשה קצת מה שנקרא וובלינג. הוא עשה לא תנועה מאוד מאוד סימטרית סביב הציר שלו, אלא תנועה כזאת של כמו סביבון לפני שהוא נופל. זה לא נוח לווייד ריסיבר לתפוס כדור כזה, אבל הווייד ריסיבר בכל זאת עשה עבודה טובה, חיכה את הרגע, תפס את הכדור ונכנס פה. כן, ראינו את חכמי במספר ניסיונות שלא ממש צלחו עם הווייד ריסיברים שלו, ונדמה לי שגם רוג'אני מוקדם יותר לא הצליח לתפוס נכון כדור, אבל הפעם זה היה מושלם. ונקבל עוד מבט לפני ניסיון הבונוס. איזו מסירה נהדרת של חכמי, זה עולה למעלה, נוחת בידיים של סול רוג'אני, ורוג'אני בתוך האנדזון
יש טאצ'דאון. מהלך יפהפה, ובהחלט חבר'ה דיברנו על מומנטום בזמן הכי הכי טוב מבחינת הסייברס כדי להחזיר אותם למשחק. והם עבדו על העניין הזה לאורך כל הרבע השני, והם עושים את זה ממש על קצה קצהו של הרבע. עוד ניסיון אחד, כמעט רוג'אני משלים גם את הבונוס, חכמי עשה נכון. השתי הנקודות האלה יכולות לרדוף אותם כל המשחק. לחלוטין. תשמע, עכשיו זה 18-6, זה היה יכול להיות 18-8. עכשיו ההבדל הוא שב-18-6 אתה צריך שני טאצ'דאונס כדי להשוות את התוצאה. ב-18-8 אתה היית עם שני טאצ'דאונס מוביל בשתי נקודות. זה הבדל, באנגלית אומרים, it can haunt them through the game. אוקיי? הם יכולים לשלם על זה אחר כך אם נגיע למשחק מאוד מאוד צמוד בסיום. זה החשיבות של ההשלמות האלה, זה החשיבות של עוד שתי נקודות. כל שתי נקודות על הלוח חשובות ביותר, ובמקרה הזה מסירה... לגמרי, לגמרי. זה אופרי הוציא לי בדיוק את המילים מהפה. אכן, שתי נקודות קטנות, אבל גדולות מאוד. זה משמעותי למדי. אני מקווה באמת, אם אכן הסייברס יחזרו למשחק בשבילם, שזה לא ירדוף אותם אבל בסוף. אבל עדיין מדובר פה בשני טאצ'דאונס, וזה זו מטרה שאפשר להשיג אותה. זה נראה הרבה יותר טוב מה-18-0. כשאתה יורד בהפסקה בפיגור 0-18, אתה בבעיה מנטלית מאוד מאוד קשה למחצית השנייה. יש עליך לחץ, ועכשיו הסייברס יכולים להיות קצת יותר רגועים. חכה, בוא נראה, עדיין. יש לנו חצי דקה של משחק, 34 שניות. הכל יכול לקרות. עוד הכל יכול לקרות, כמו שבחצי דקה הם עשו טאצ'דאונס, הם יכולים לקבל טאצ'דאונס. בעיטה גבוהה וקצרה. ניסיון של הרבס להרוויח כמה יארד לקראת היציאה שלהם להתקפה. מה שנראה לי שהסייברס ניסו לעשות בבעיטה הזאת זה בעצם למשוך זמן, לעשות שהכדור יגיע מאוחר לקבוצה המחזירה, כדי שלקבוצה הבועטת יהיה הרבה זמן כדי להגיע אליהם, לתקוע אותם איפה שהם מקבלים את הכדור, לא לתת להם מגרש קצר עכשיו, 34 שניות, זה זמן קריטי מאוד, לא לקבל טאצ'דאון. היה חשוב מאוד מבחינת הסייברס לשים את הרייבלס איפה שנמצאים בקו ה-13. אני חושב שמה שנראה עכשיו זה אגרסיביות רבה מאוד בהתקפת הרייבלס. שימו לב, אין ראנינג בקס, ארבעה רסיברים הולכים למסירה, לתיג המסירה עמוקה. בואו נראה לאן זה הולך. כן, ניסיון להרוויח בשניות האחרונות אולי עוד טאצ'דאון אחד. וג'וני ג'ו מרטישס נראה לי שלא יישן בלילה אחרי הניסיון הזה שלו לתפוס את הכדור הזה. הוא נראה מאוד מוכזב מעצמו, אבל הוא עוד יקבל כדור במשחק הזה. כן, והוא כבר קיבל אחד, יש לו טאצ'דאון אחד לזכות הרייבלס. ומרטישס... שימו לב, שוב פעם, אמפטי בקפילד, ארבעה רסיברים, אנחנו הולכים כאן למסירה, ובואו נראה איך זה יצלח. לא כך מבין את קבלת ההחלטות. למה ללכת למסירה במצב הזה? איתי, למה ללכת פה למסירה? אתה חושב שאתה מסוגל להשיג טאצ'דאון, ואז למעשה אתה מחלק את המגרש מבחינתך, מבחינת הקווטרבק וההתקפה, לשתי מחציות, מחצית אחת של מגרש להשיג פירסט דאון באזור ה-20-30 יארד ליין, ומחצית השנייה שזה לזרוק את הכדור לאנדזון. כשיש לך 20 שניות, אני לא יודע כמה טיימאוטים נשארו להם בהתקפה. בתוך הדבר הזה אתה מנסה לעבוד. ראינו שהמסירות הראשונות הולכות לכיוון ה-10-15 יארד להשיג 10-15 יארד, ואחרי זה לתוך האנדזון. זה התכנון משחק שלהם, אני חושב שהם מסוגלים לעשות את זה. בואו נראה אם זה יצלח. מצד שני, בתור הרבלס, עכשיו אתה בסך הכל אולי רוצה להרוג את השעון, אתה נמצא עמוק בתוך השטח שלך, למה לא לרוץ עם הכדור, להעביר את הזמן עד המחצית, לרדת ביתרון 12 נקודות, זה יתרון מבטיח, לא לתת לסייברס שום צ'אנס. אני חושב שזה תלוי מאוד באופי של הקבוצה. הרבלס באופיים, קבוצה מאוד אגרסיבית, מאוד מאמינה בעצמה מבחינת משחק ההתקפה שלה. היא לא תבזבז את הזמן, לא תריץ את השעון, היא תמיד אם יישארו לה 8 שניות, היא תלך לעשות טאצ'דאון. זה האופי של קבוצה, לדעתי, זה חשיבה טובה ונכונה. בואו נראה אם אכן זה יצלח. אני חושב שהם לוקחים עכשיו את הפסק זמן, ומה שהמאמן שלהם צריך להגיד להם עכשיו, חבר'ה, אנחנו ב-5 yard line, ב-6 yard line של עצמנו, בואו נעשה מה שאופרי אמר. בואו עכשיו נתחיל לרוץ, נהרוג את השעון, אולי אפילו נרד על הברך. זה מסוכן מדי להתחיל לרוץ מכאן ולנסות להפקיע טאצ'דאון בזמן שנשאר 20 שניות. לדעתי פשוט או לרדת על הברך או לעשות כמה מהלכי ריצה להרוג את השעון עד המחצית. טוב, בינתיים השעון החליט שהוא רוצה להישאר בחיים, והוא ממשיך לשחק תפקיד ומאפשר כאן עוד זמן למהלך ההתקפה הבא שלנו, ואנחנו ב-18-6. שימו לב עכשיו לשתי מטרות עיקריות של אלכס סוייקה. הייתי מגדיר את זה מספר 3, ג'ון מילר, שעומד בתור רסיבר, אנחנו יכולים לראות אותו בצד ימין של ההתקפה, מספר 3, והייתי שם לב גם כן למספר 83, שהוא מטרת עומק. כן, דיוויד ארשבסקי שכבר פותח שמאלה. כן, אופרי, בהחלט. מה שעשו הרבלס עכשיו, הם ניסו ללכת על מה שאתה אמרת בעצם ולהרוג את השעון, לגמור את המשחק. הם לא ככה הצליחו, כי למעשה הם לא עשו כמעט יארדים, וזה third and long, אבל זה היה העיקרון, זו הייתה המטרה.
יש להם עוד ניסיון אחד לדעתי, הם לא יעשו שטויות, הם ינסו בעצם להריץ ולגמור את השעון עם מהלך ריצה או מסירה קצרה. לי היה נראה שסוייקה מנסה למסור את הכדור, הוא פשוט לא מצא ריסיבר, ואז הוא החליט פשוט לרוץ הצידה, אבל בכל מקרה זה לא הורג להם הרבה שעון, הכדור יצא החוצה, זה 12 שניות לסיום עכשיו. אני במקום הג'ודיאן רבלס פשוט יורד פה על הברך, ויש פה פסק זמן עכשיו שהרבלס לוקחים כדי לדבר על זה. בדיוק. כן, לוקחים את הזמן שלהם, והמחצית הזו לא רוצה להסתיים. אני חושב שבשלב הזה טעות קשה מצד שני הצדדים תביא לאיזשהו מהלך מהותי לקרות, אם זה מבחינת התקפה, עיבוד כדור, מבחינת ההגנה, איזושהי משימה של הגנה שמישהו לא מצליח לחסות את הרסיבר שלו ומאפשר לו תפיסה קלה, אבל למעט זה קורה, למעט טעות פטלית, אני חושב שאנחנו לא נראה התפתחויות דרמטיות, אבל בואו נראה. עוד מעט יותר מ-12 שניות לסיום הרבע השני, לסיומה של המחצית הזו, ואנחנו במחצית נדבר פוטבול כמובן, פוטבול אמריקאי כאן בישראל. טוד וורניק בדיסקוסים אחרונים עם שחקנים של הרייבלס. הם הולכים פה על מהלך לפי הפורמיישן. המטרה כמובן להוריד שעון, לנעול את המחצית הזו. סוויקה מעלה כדור, אבל זה בידיים של הסייברס, והשעון נעצר על פחות משלוש שניות. שמע, אני... גרינבלט עושה בינתיים עבודה לא רעה בכדורים הארוכים. שמע, רן, אני חושב שזה טעות מבחינת הרבלס במהלך הזה. יכולת סתם לרוץ כמה ירדים קדימה, להרוג את השעון, בשביל מה המסירה הארוכה הזאת? עכשיו הכדור של הסייברס לעוד מהלך אחד, הם ילכו למהלך אולי מסוג של מה שנקרא הייל מרי, שזורקים ומתפללים, אצל הנוצרים אומרים הייל מרי, אולי אצלנו זה ברוך אתה אדוני, אני לא יודע איך היינו אומרים את זה, אבל הקווטרבק יכול עכשיו לקבל את הכדור, עדי חכם היא לזרוק פצצה לכיוון השני ולקוות שאיזשהו ריסיבר יתפוס. בדיוק. חבל מבחינת הרבלס, כי עכשיו יש הזדמנות לסייברס לחזור עוד יותר חזק למשחק הזה, לקחת את המומנטום איתם למחצית. נראה אם הסייברס יעשו את זה, יכול להיות שהם יחליטו פשוט לבזבז את הזמן כדי לא לקחת את הסיכון, אבל בכל אופן מבחינת הרייבלס שגיאה. טוב, הסייברס לפחות מסיימים את המחצית הזו מעט יותר אופטימיים, הם היה נראה שהם לא בשליטה במשחק, לפחות לא ברבע הראשון, הם התייצבו ברבע השני, והמחצית השנייה בונה לנו כאן יופי של תסריט בגמר הזה, אנחנו עם השעון, עוד שנייה חולפת, הסייברס סוגרים עניין, וזהו. וזהו. מסתיים את המחצית הראשונה, 18-6 לרייבלס, על הסייברס. כן חבר'ה, ראינו פה מחצית של פוטבול איכותי, משחקים טובים, מהלכים יפים גם בהגנה וגם בהתקפה. בסך הכל מה שחשבנו פחות או יותר מבחינת ההגנות וההתקפות, זה מה שראינו פה בסופו של דבר, אחרי הדרייבים הראשונים שגיששו את המשחק. בואו נקווה שהסייברס צריך לתת לנו משחק יותר צמד מחצית שנייה. בואו נשמע את טוד וורניק. עוד מעט אנחנו נהיה עם טוד וורניק ואופרי. תשמע, הרבלס נתנו מחצית יותר טובה מאשר הסייברס ברוב השלבים, אבל יש לנו פה עדיין משחק פתוח. הסייברס יורדים עם המומנטום למחצית, הם עשו את הטאצ'דאון האחרון, הם יקחו את זה איתם לחדרי ההלבשה, מה שנקרא. בוא נראה מה ייתן לנו, מה זה ייתן לנו במחצית. בוא נשמע את טוד וורניק. אהלן טוד וורניק, איך זה להיות שופט פוטבול לעומת שופט כדורסל? זה נחמד, חלק התכונות של שופט כדורסל, גם צריך פה שופט פוטבול, נוכחות, החלטיות. שליטה במעשה על המגרש, אז יש דברים דומים בהחלט. יש שינוי בוויכוחים בין השחקנים בפוטבול ובכדורסל? תראה, יש, תראה, זה משחק אלים ויש מגע די קשה בכל מהלך, אז לכן יש יותר עניינים בין השחקנים. ראינו כמה דוגמאות במחצית הראשונה. כדורסל יש מגע, אבל המגע הוא שונה. כאמריקאי, מה זה האירוע הזה בשבילך? מה הוא מסמל? זה מסמל שילוב של משהו אמריקאי בתוך החברה הישראלית, אבל פוטבול הפך להיות משחק בינלאומי בהחלט. אחוז הצופים שרואים סופרבול בכל העולם בהחלט מדהים, והסופרבול הוא, פוטבול הוא כבר משחק בינלאומי, וישראל הוא חלק העולם, אז זה טבעי שזה הגיע לפה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. טוד וורניק, שופט מאוד מאוד מנוסה, אני כשופט בכיר בליגה גם מאוד מעריך אותו, הבחור מקנה מהניסיון שלו, מרוח הניסיון שלו על המגרש, תמיד אנחנו רואים אותו והשחקנים נשמעים לו והוא שופט מצוין.
זהו, מסתיימת המחצית הראשונה, 18-6 מובילים הרייבלס על הסייברס, האלופים שרוצים עדיין לשמור על התואר שלהם. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לכמה הודעות מיד חוזרים בדיון פוטבול למטה על השולחן. IFL, ליגות פוטבול לתיכונים, בוגרים ונשים. כן, הפסקה כאן באצטדיון קראפט במסגרת הגמר הזה, הגמר של ה-IFL, ליגת הפוטבול הישראלית, עם היתרון של הרייבלס על הסייברס, ואנחנו עם פורום פוטבול, אלן אוריאל, הקומישיונר של הליגה, הנציב של הליגה. בואו נדבר קצת על ההתפתחות בשנה האחרונה, צמחתם בשנה האחרונה בקבוצה אחת לשמונה קבוצות, הליגה שוחקה בשני בתים, איך אנחנו לקראת העונה הבאה? עונה הבאה, כל יום כמעט אנחנו גודלים יותר. כמו השנה שעברה, התחלנו עוד קבוצה, שתי בתים, התחלנו ליגת תיכוניסטים. כמעט כל יום, כל שבוע, הרבה דברים קורים בפוטבול בישראל. השנה הבאה יהיה עוד שתי קבוצות בליגת הבוגרים, יהיה עוד לפחות שתי קבוצות בליגת התיכוניסטים. כמעט אני חושב שיהיה לנו נבחרת ישראל, כמעט הכל הולך הלאה. בוא נחפש את החיבור בין אמריקה לישראל, כי זה החיבור המתבקש לפחות בעניין הזה. כמה חבר'ה ישראלים משחקים בליגה הזאת? יותר מש... כמה שחקנים יש קודם כל בליגה? בליגה בעצמו, ליגת הבוגרים, יש לנו כמעט 500, בליגת התיכוניסטים יש לנו כמעט 200. באחוזים ישראלים, אמריקנים או ישראלים זרים? אחוזים בליגת התיכוניסטים כמו 95% הם ישראלים, כמו כמעט כולם. בליגת הבוגרים יותר מ-85% הם ישראלים. אתה אחד מהם, איתי. אני א' מאמן בקבוצת התיכונים של כפר סבא ושחקן בקבוצת הבוגרים של ירושלים, ואני יכול לאשר, וזה אחת אולי הגאווה הגדולה ביותר שלנו, הישראלים במרכאות או לא, זה שהספורט בעצם צומח מלמטה. יש ביקוש אמיתי וגדול מלמטה מצד שחקנים, מאמנים, שופטים, וכל הדבר הזה נבנה תוך כדי שילוב של המון המון ישראלים צברים בדבר. אופרי, קח רגע חזון של הליגה הישראלית, לאן הליגה הזאת מגיעה בעוד 5 שנים? תראה, קודם כל השאיפה הגדולה של כולם זה להגיע לשחק בחוקים הבינלאומיים של 11 שחקנים על 11 שחקנים. זה הולך ביחד עם מגרשים של 100 יארד ככל הנראה. זה נושא שיטופל, אני מניח, על ידי אוריאל ועל ידי מנהלת הליגה בעתיד. זה חזון גדול של כולנו, כולנו שואפים להגיע לשם. עדיין צריך לעבור כמה משוכות בדרך, זה עולה כסף, זה משהו שצריך יהיה להביא עוד שחקנים, לייצב את ההרכבים של הקבוצות, כי קבוצה של 11 צריכה למנות בערך 50 ברוסטר, כדי שלא נגיע למשחקים שאין לה מספיק שחקנים לשחק, אבל זאת השאיפה הגדולה קודם כל. וכל מה שאנחנו עושים, זה פותח עוד רעיונות לעשים יותר דברים. אז לפני 4 שנים לא היה בכלל ליגה. עכשיו, כמו יש לנו כמו רעיונות עד סוף העולם שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו רוצים לעשות ואנחנו בדרך לעשות. מה הדברים המיידיים שמבחינתכם אתם צפויים לעשות כשינוי בליגה כבר מהעונה הבאה? לשנה הבאה אני חושב שיהיה לנו field goal posts, אז יהיה, אני חושב, לפתח את המשחק הביתה של field goal, שזה דבר חשוב מאוד במשחק פוטבול, כולם שרואים את זה, להתחיל הקבוצה של נבחרת ישראל שמשחק בינלאומים, וגם להגדיל את הקבוצות שיש לנו. אנחנו לא יכולים להפסיק לגדל את מה שיש לנו, צריכים לטפל בזה כל יום. בואו נחפש גם קצת, אתה יודע, כישרון וקצת ניסיון בליגה, קבוצה כמו האנדרדוגס שלא ממש הצליחו בשנה האחרונה, איך עוזרים לקבוצה כזאת לפתח את עצמם בליגה? אפילו שזה נראה שהם לא הצליחו השנה, שהם היו 1-9, היו יותר מ-30 שחקנים חדשים, לא לקבוצה, אבל הצלחה. לספורט. אז זו הצלחה, בשנה הבאה זה יהיה השנה השנית שלהם. בהחלט זה... הם כולם הם היו יותר גיבורים, יותר חזקים, ואני מקווה ואני גם יודע שהם יהיו הרבה יותר טובים. תראה את באר שבע, השנה שעברה הם לא ניצח אפילו פעם אחת, השנה הם ניצחו 4 פעמים והיו לפלייאוף. אז זה רואה לנו זה חלק ממסורת שנבנית במקומות האלה, איתי. איתי, אתה מרגיש את זה כשחקן בליגה? אני מרגיש את זה כשחקן ועוד יותר כמאמן בכפר סבא, שלמעשה שם זה הוקם מאפס לפני מספר חודשים ספורים. אתה רואה איך כל הקהילה מעורבת בעניין של הפוטבול, אם זה המאמנים, השחקנים, ההורים, הספונסרים שלנו, העירייה עצמה, מרכזי החינוך, התיכונים, כולם סביב הדבר, כולם מבינים כמה זה תורם לבנייה האישית של בני האדם, כמה זה עוזר לילדים
להתפתח כבני אדם וכספורטאים וכאתלטים, ואין לי ספק שהספורט הזה, כל עוד נמשיך לעשות אותו בדרך שאנחנו עושים, בצניעות, באהבת המשחק, בכבוד הדדי, אנחנו נלך ונגדל. עכשיו תגיד לי, אתה קשור לפוטבול, מה זה הכיפה הזאת עם הבייסבול על הראש? אני קשור לכל ספורט בעולם, גם לכדורגל, גם לבייסבול, אני גם רק אוהב את ספורט. אוריאל, תודה, שיהיה בהצלחה בעונה הבאה. וזהו, אנחנו אוטוטו יוצאים לכמה הודעות מיד לאחר מכן. המחצית השנייה, לא לשכוח, הרבלס מובילים על הסדר 8-10-6. טוב, בסך הכל ראינו מחצית ראשונה, לפחות אם נחלק אופרי את שני הרבעים, רבע ראשון בשליטה מוחלטת של הרייבלס. כן, הרייבלס התחילו את המשחק בצורה שנראה היה שהם כמעט הולכים לסגור אותו כבר אחרי משהו כמו 3 דקות בתוך הרבע השני. 3 טאצ'דאונס, 18 נקודות, הסייבלס לא נראו טוב באותו זמן, אבל לקראת סוף הרבע השני הסייבלס הצליחו ליצור מומנטום ובדקות האחרונות ממש לשים את הטאצ'דאון שמחזיר אותם למשחק הזה, זה עדיין פתוח. יופי של משחק יש לנו כאן, חבר'ה, משחק פוטבול ברמה גבוהה מאוד, אם זה התקפות, אם זה הגנות, אם זה הספיישל טים שראינו שהם גם יודעים לספק לנו נקודות. אני חושב שהמשחק הזה יקום ויפול על הקבלת החלטות ועל המנטליות של שתי הקבוצות. ראינו פה שהמשחק הוא משחק של מומנטום, משתנה מאוד מאוד מהר, בעיקר מטעויות שהקבוצות עושות. שתי הקבוצות ברמה מאוד מאוד טובה מבחינת הפוטבול, ובסופו של דבר הכל יקום ויפול על הקבלת החלטות של שתי הקבוצות על המגרש. נחפש כמובן את קבלת ההחלטות ונתמקד בהן לקראת פתיחת המחצית השנייה. תרבוש אופרי את הכובע של הסייברס שנמצאים בפיגור. אם אתה עכשיו מקבל את המפתחות של הקבוצה הזו, הדבר הראשון שצריך לטפל בו. להתחיל לעשות טריק פלייז ושיצליחו. להתחיל לחשוב על יצירתי, לעשות דברים שמבלבלים את ההגנה החזקה מאוד של הרבלס. אולי איזשהו פליפליקר, אולי ריברסים, אולי כל מיני מהלכים שהם לא שגרתיים, קצת עם סיכון, אבל להעיז יותר ושזה גם יצליח, שהריסיברים יתפסו את הכדורים. איתי, בואו נעבור לכתום של הרייבלס. הכתום של הרייבלס ביתרון. קודם כל הם צריכים להימנע מטעויות בשלב הזה של המשחק. נכון מאוד, להימנע מטעויות, אבל להיות אגרסיביים. אני חושב שזו הגישה שלהם, זו המנטליות של הקבוצה. תמשיכו להיות אגרסיביים, תשחקו את המשחק שלכם ויהיה בסדר. יוצאים לדרך, ואיבוד כדור שם של הרבלס. איזה מהלך של תל אביב סייברס! איזה מהלך! פסיכולוגית, לפתוח את המחצית השנייה עם אונסייד קיק מפתיע ולהצליח לקחת אותו, הם אפילו בעטו את הקיק. אוריון כהן, זה האיש, הם בעטו את הביתה אפילו קצת ארוך בשביל אונסייד קיק, 15-20 יארד קדימה, ובכל זאת הצליחו להשתלט עליו. איזה החלטה, זה קבלת החלטות, איתי. אופרי דיבר, זה בדיוק מה שאופרי אמר, הוא אמר, מה אם אתה במקום הסייברס, מה אתה עושה אחרת? הוא אמר את זה, טריק פלייז, אמר, ותראו איך הם הצליחו, תראו איך הם עשו את זה, טריק פלייז על המהלך הראשון של המחצית, מהלך יפהפה. מזכיר לנו את הסופרבול של הניו אורלינס סיינטס. בדיוק, מזכיר לנו סופרבול לפני שנתיים, ובואו נראה מה הם עושים עם ההזדמנות המדהימה, כי אם בסופו של דבר הם לא עושים מזה טאצ'דאון, זה לא היה שווה את המהלך הזה, אז בואו נראה. הניו אורלינס סיינטס בסופרבול לפני שנה עשו בדיוק את אותו דבר, עשו אונסייד קיק מפתיע, לקחו אותו ואחר כך ניצחו את פייטון מנינג ואת האינדיאנפוליס קולטס. בוא נהיה עכשיו אצל גבריאל איידו, ספר לנו גבריאל. טוב, אצל הסייברס עדיין אופטימיות, המאמן הקבוצה מאמין שהמשחק שלהם, המומנטום איתנו מסוף המחצית וגם פתחנו אותה טוב, אנחנו לא נמצא את המשחק. מצד השני, רק מנסים לעצור את הזרם שנותן לחוצה. נראה לי שהסייברס פשוט שמעו את מה שאמרנו. זה היה עוד טריק פליי, אולי במקרה הזה, אתה רואה שהקוטרבק מעביר את הכדור לשחקן, שרואה שהוא לא מסתדר, הוא מנסה למצוא את הירדים, פתאום הוא רואה שהקוטרבק פנוי, נותן לו את הכדור, הקוטרבק מחפש את הריסיבר בתוך האנדזון, אבל כשהריסיברים יתחילו לתפוס את הכדור. וזה בדיוק מה שקורה לרבלס, ההפך ממה שאמרנו, הם היו חייבים לשחק נכון, לשחק מסודר, בכדי לשמור על היתרון הזה, להימנע מטעויות, ובינתיים הם בבעיה. נכון מאוד. אני חושב שאבל הסייברס, בעצם אני חושב שזה האלתור כתוצאה ממשהו שדרך אגב, זה לא קורה הרבה בפוטבול, פוטבול משחק מאוד מתוכנן. האלתור הזה אבל כמעט הצליח, למעשה עדי חכמי קיבל את הכדור הזה ויכל למסור מסירה, מסר מסירה לשחקן פנוי לגמרי בתוך אזור הטאצ'דאון. המסירה הייתה טיפה נמוכה ולכן לירן חובב לא יצא. טיפה נמוכה ולכן לירן חובב לא הצליח לתפוס את הכדור, חבל, זה היה מחזיר אותה למשחק. חכמי הולך שם ומקבל כדור קצר, מפעיל את רוג'אני! איזה מהלך גדול! סול רוג'אני! Run to where there is daylight, זה מה שהוא עשה, מצא את החור, בדיוק דרך החור, מצא את האנזון, ועכשיו התל אביב סייברס במשחק ובגדול. טאצ'דאון שני במשחק של סול רוג'אני,
וזה פער של 6 נקודות בלבד. חבר'ה, יופי של מהלך, יש לנו משחק, זה אופי, זה קבוצה שמשחקת חזק, משחקת עם אופי, מראה נחישות, מראה תעוזה וביצוע מצוין. וחבר'ה, אפשר להגיד שהאיזרבול באיחור של מחצית נפתח סוף סוף, ובואו נראה מה יקרה. והם צריכים גם להוציא 2 נקודות. אוי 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 אוי. חכם משם, גם זה קורה מהבית שבועי משקל. להבדיל מאשר ב-NFL, ב-NFL המהלך הזה עוד לא היה נעצר. צריך לגעת בשחקן שנופל על הרצפה, בקולג' ובליגה שלנו, ברגע שהברך נוגעת בקרקע, המהלך נגמר. אז אין מה לעשות, אין 2 נקודות לתל אביב, 18-12. פעם שנייה אגב שזה קורה להם במשחק. אני חושב חבר'ה, ודיברנו על זה ב-2 point conversion הקודם, זה נורא נורא קריטי הדבר הזה. אני מקווה בשביל הסייבר שזה לא יחזור אליהם, נדבר על זה פעם שעברה. אלה נקודות קריטיות, צריך לדעת להשלים אותם, חבל מאוד בשביל תל אביב שלא הצליחו. כן, וזה בדיוק עושה את ההבדל, שעומד אמנם על 6 נקודות, אבל הפער יכול היה להיות עכשיו 2 בלבד בין הרייברס לסייברס, ועכשיו תורו של הילד הצעיר, סוויקה, עם חובת ההוכחה בכדי להפעיל נכון את ההתקפה של הרייברס. לפני סוויקה, ג'ון מילר יש לו מה להגיד, שימו עליו את הפוקוס, בוא נראה אם הוא יכול לעשות איזשהו ביג פליי, להחזיר את המומנטום לרייברס. גבריאל, דבר על הרייבלס, מה שלומם? טוב, הרייבלס חוששים שהמומנטום ממש ממש לא בצד שלהם, והם רוצים להשיג פה נקודות, אפילו בביתת שדה, העיקר לפתוח את הפער מחדש. מאחור מילה. יופי של מהלך. איזה אתלט, תשמע, הוא ככה רואה את השחקן שמגיע מולו, נותן את הקפיצה ועושה סלטה באוויר כדי לנחות עוד 2 יארד קדימה. זה גם חלק מהעניין, לקבל את העוד 2 יארד, כל יארד חשוב, ומתחילים מקו ה-22. בואו נראה את הרבלס עכשיו בעצם במצב הזה, כל הפלייבוק שלהם פתוח, הם למעשה מבחינתם עולים למשחק בתוצאת טקו, הם עולים כדי לשחק את המשחק הרגיל שלהם, מה שזה לא יהיה התכנון, בואו נראה את הביצוע. אמרנו שהרבלס מתחילים את זה מההתחלה, הטישיוס נעצר. כן, סוויקה למרטישוס, שני הקווטרבקים למעשה של הרבלס. מרטישוס היה קווטרבק מעולה בעונה שעברה. אתה רואה אותו כאן בעצם עומד בצד ימין של סוויקה, מקבל את הכדור במסירה, מוצא את החור ועושה כמה יארדים, נעצר. בסדר גמור מבחינת הרבלס. כשמתחומם לא סימפטי לשחק על המגרש הסינתטי, אבל בינתיים הטמפרטורות עוד סבירות. אנחנו רואים חדירה של קו ההגנה של תל אביב. שימו לב כמה מהר הגיעו, כמה קו ההגנה של תל אביב הגיע לקווטרבק לאלכס סוויקה ואילץ אותו לשחרר את הכדור מוקדם ממה שהוא רצה. לכן המסירה, הנה שימו לב בהילוך החוזר, איך קו ההגנה של תל אביב מגיע מאוד מאוד מהר, אלכס משחרר את הכדור מוקדם מדי, ולכן המסירה קצרה והמהלך לא מושלם. דיברת על הטמפרטורות, רן, אני יכול להיזכר בישראל בול, הפרה-היסטורי. לא ישראל בול אחד, אלא עוד זה שלפניו ששוחק בציוד חלקי בטמפרטורה של 36 מעלות. לא חוויה גדולה בקראפט, או בכלל על דשא סינתטי. זה לא היה בקראפט, זה היה בכפר הבפטיסטים ליד פתח תקווה, אני הייתי השופט הראשי במשחק הזה. שתי הקבוצות עלו למגרש מזיעים, חום אימים, אבל עשו משחק, חיפה ניצחו אז 37-14 את הפיוניז. אם אני לא טועה, דשא שם הוא דשא רגיל, לא סינתטי. דשא רגיל לגמרי. דשא סינתטי חוויה פחות מוצלחת. בהחלט. ועכשיו הרבלס מצליחים עוד קצת להתקדם, דאון ראשון, והם כרגע ינסו להיכנס לאנזון, לפתוח יתרון גדול יותר. סוויקה מצליח להשתחרר, מחפש את המסירה הזו קדימה, הולך טוב מאוד על מייקל סוויקה. להתקפה, התקפה של הרבלס עובדת. כן, החיבור הזה בין אלכס למייקל, חיבור יפה מאוד היום, כבר אני חושב 3 תפיסות של מייקל, חלקם היו גם לטווחים יותר ארוכים. יש, בוודאי שיש חיבור טבעי בין שני האחים. במהלך העונה גם מייקל קיבל פה ושם כמה מסירות, היום הוא עושה אפילו יותר, אני חושב, מהממוצע שלו. לחדש, first and ten של הרייבלס, הסדרס לוחצים עם הגנה אגרסיבית. של גלעד שלם, יופי של חדירה של גלעד מצד שמאל של ההגנה, הוא בעצם מנע את הריצה של מילר שרצה לרוץ החוצה, גלעד שלם הוא שחקן מאוד מאוד מהיר וחזק, ולמעשה במהירות הוא די שווה לג'ון מילר, ולמעשה הוא סגר אותו בצד שמאל, מילר לא היה לו לאן ללכת, והרבלס מפסידים פה הרבה מאוד יארדים, שימו לב. מילר עוד חיפש לתת למישהו אולי את הכדור, אני חושב שזה מהלך של חוסר ניסיון, כי ברגע שאתה מתחיל לחפש לתת למישהו, כשאתה בצרות, אתה עלול לעשות פאמבל, אתה עלול לתת את הכדור לקבוצה השנייה בטעות, לא צריך לעשות את זה, פשוט לשמור את הכדור חזק חזק קרוב לחזה וליפול איתו.
עוד כדור, אבל הפעם זה פחות מוצלח. והיה לנו פה פס אינטרפירנס, מספר 10 של תל אביב סייברס, תופס את הריסיבר שלו פשוט עם יד מסביבו, וזה הולך להיות פס אינטרפירנס לטובת ההתקפה. כן, זה היה ניבירון. אלא אם כן, אנחנו מדברים פה על roughing the passer, מה שטוד וורניק סימן. בואו נשמע מה אומר טוד וורניק, מה הוא פוסק במהלך הזה. התוצאה, אותה תוצאה, הם לא סימנו לפס אינטרפירנס, למרות שגם זה היה לדעתי, הריסיבר שם ממש היה עטוף במספר 10 אדום, אבל מה שטוד קלט, ואולי נראה את זה בהילוך החוזר, אחרי המסירה, הקווטרבק הוא חסר הגנה, אסור לבוא ולתת לו עוד מכה חזקה, זה צריך לעצור, המגן יודע את זה, הוא צריך לעצור את עצמו, יש לנו כאן מסירה בלתי מושלמת. המהלך הזה, חברים, נקרא מהלך שפל פאס, מסירת שפל קדימה. המהלך הזה הוא מסירה, למרות שהוא נראה כמו ריצה, הוא מסירה קדימה, ולכן אם הוא לא מושלם, זה לא פאמבל, זה לא כדור חי, זהו כדור מת, ולמעשה לכן השופטים מיד שרקו סוף מהלך, ואנחנו נקבל second and goal למעשה, או second and ten. למעשה החוק אומר שברגע שהכדור הולך קדימה מהיד, ולא משנה אם היד מעל לכתף, מתחת לכתף, זאת מסירה קדימה. וכמו שאיתי אמר, ברגע שהיא נופלת לקרקע זו מסירה בלתי מושלמת. אם הכדור הולך בכיוון אחורה, אם יש לו רכיב לאחור, זאת מסירה אחורה, אם הוא נופל לקרקע הוא כדור חי. זה ההבדל בין מסירה קדימה למסירה אחורה, וכאן במקרה הזה הייתה מסירה קדימה. עוד מעט נדבר על ההבדלים בין זה לבין מה שקורה ברוגבי. בינתיים ההזדמנות הזו לעוד טאוצ'דאון אחד, והקבוצה הזו פשוט מדהימה. זק מילר. כן, וזק מילר חוטף כאן את המגרש, ואף אחד לא מצליח לעצור אותו. דיברנו על זק מילר, דיברנו שהוא לפעמים חוסה בצילו של ג'ון מילר, ולא מסתכלים עליו כמו שמסתכלים על הריצות של ג'ון מילר. ראינו עכשיו הוכחה למה הוא שחקן מצוין בפני עצמו, איך הוא בעצם שבר תיקול לפני הטאצ'דאון, יופי של ריצה, שוב פעם הצידה, רץ הצידה חזק, מהר. וטאצ'דאון. קצת רכות בהגנה של התל אביב יפו סייברס, אני לא מבין למה הם לא מצליחים לעצור אותו שם, כבר היו עליו שניים או שלושה שחקנים בדרך, והוא בכל זאת הצליח להיכנס, עכשיו סווייקה ינסה אבל לא הצליח. טאצ'דאון שלישי, סווייקה פעם אחת, מרטישס פעם שנייה וזק מילר עם הטאצ'דאון השלישי במשחק הזה של הרייברס. מה שאולי מבדיל, מה שמבדיל אולי את כל מה שקורה בין הרוגבי, ההבדלים בין הרוגבי לפוטבול, זה עניין המסירות לאחור. ברוגבי מותר רק מסירות לאחור, בפוטבול לעומת זאת מותרת מסירה אחת קדימה. מסירה אחת קדימה, אם מוסרים פעם שנייה קדימה, זאת עבירה של illegal forward pass, מסירה בלתי חוקית קדימה. זה עבירה של 5 yards והפסד של דאון. מותר מסירה אחת קדימה, זה מאפשר בהחלט מימד נוסף כמובן למשחק. הרוגבי הוא משחק הרבה יותר רציף, הוא לא נעצר כל כך הרבה כמו הפוטבול, בפוטבול יש זמן לתכנן יותר. ברוגבי אין כל כך הרבה פרסומות, חבר'ה. בדיוק. זה מה שיפה בפוטבול. למרות שבשנים האחרונות נכנסו פרסומות ו... תשמע, הפרסומות הכי טובות זה בסופרבול. זה נכון. כולם מחכים, אתה יודע, למה אומרים המפרסמים בארצות הברית? תגיד לי, כמה עלתה חצי דקת פרסום בסופרבול הישראלי? אני לא רוצה להזכיר, אבל הרבה מאוד כסף במונחים של IFL. אוקיי, תשמע, חצי דקת פרסום בסופרבול עולה סדר גודל של 3-4 מיליון דולר, וכל שנה זה עולה. גם בישראל בואו אנחנו מתחילים להגיע למצב הזה. אני מקווה שביום העשור או ביום היובל לליגה הישראלית נוכל להתגאות שזהו התקציב מאז שהליגה יצאה לדרך ועד אותו רגע. חבר'ה, אם חולמים רחוק ועובדים קשה מגיעים לדברים. זה נכון, אין דרך ואנחנו אחרת. ואנחנו בדרך לשם, חולמים רחוק ומבצעים. אגב, הזכרת איתה את כפר סבא, איפה ליגת התיכונים, איפה יש נציגה בליגת התיכונים לכפר סבא? יש לנו כפר סבא הוקס, נכון לכרגע קבוצה מספר 1 בליגה מבחינת התוצאות והדירוג. שמשחקת היכן? שמשחקת בכפר סבא, באצטדיון העירוני של כפר סבא. כולה על טהרת כפר סבאים, צברים. חבר'ה מצוינים מחוץ למגרש וחבר'ה מצוינים על המגרש, וכבוד גדול לי להיות חלק מהארגון הזה. לא לשכוח את פורים, ואנחנו עם בובה של לילה, עם תוכנית הבידור בהשתתפות החרצופים ושוקו, והשבוע, כבוד פורים עם אלי אלדיס ומירי נבו, ראשון ב-20 לחצות בספורט 5 HD ובספורט 5 פלוס. ראינו עכשיו את עדי חכמי מוסר מאחורי הריסיבר שלו, ולא מצליח להשלים את המסירה. המצב לא כך טוב לטובת התל אביב סייברס כרגע, עמוק בתוך שטח המגרש שלהם, ויש לנו דגל במהלך. יש הרבה התלהבות בדקות האחרונות, בתקום של הרייבלס. אנחנו רואים את ריקי וולדר, הלב של ההגנה של הרייבלס, שלמעשה נסע חזרה לארצות הברית לפני מספר שבועות וחזר במיוחד למשחק הזה.
מידל ליינבקר, שחקן חכם מאוד, מתקל מצוין, בעצם מנהיג את ההגנה, קובע את המהלכים על המגרש. כשהוא משחק טוב מבחינת התאום וברמה האישית, אנחנו רואים הגנה כמעט בלתי אווירה. בעונה שעברה היה כאן מבול ביום של ישראל בול, והיום מזג אוויר נהדר, והיציעים כאן פשוט מדהימים מהתכונה הזאת, ואין כאן מקום חנייה אחד באזור אצטדיון קראפט ובית החייל כאן בירושלים. כן, הקהל בליגה הולך וגדל, העניין בארץ הולך וגדל בפוטבול. עדי חכמי עכשיו מסר מה שנקרא overthrow, מסר מעבר לריסיבר שלו, מסירה פשוט חזקה מדי. ראינו בעצם מהלך שנקרא stop and go מבחינת מהלך המסירה. הריסיבר עושה כמה צעדים, נעצר, כאילו עומד לקבל מסירה קצרה. המהלך אמור לבלבל את השחקן המגן עליו, לגרום לשחקן המגן עליו לעשות צעדים קדימה, ואז הריסיבר ממשיך בריצה מהירה למעלה כדי לנסות להיות פנוי למסירה עמוקה. מהלך טיפה פחות, שבוצע טיפה פחות טוב, ולכן לא הצליח. כל שישי 5+2 מביא לכם את המשחק המרכזי של המחזור בליגה הלאומית. היום מכבי הרצליה מול הפועל כפר סבא בדרבי של השרון, מיד לאחר מכן קבלת שבת עם כל התחזיות והערכות לקראת השבת בליגת העל. הסייבר זה התחיל את המחצית הזאת עם טריק פליי מאוד יפה. נראה לי שהם קצת שכחו את העניין הזה. הם שוב חוזרים לשבלונות, וכאן ראינו פשוט שבלונה בעיטת... שבלונה לא תספיק להם, זה החזיר את רייבלס למשחק. שוב. בהחלט, בדיוק. עכשיו, כרגע ראינו בעיטת פאנט בעל כורחם, שהגיע בסופו של דבר לתוך האנזון וטאצ'בק של הרייבלס. אבל הסייברס יצטרכו שוב לחשוב יצירתי וללכת פה על מהלכים משוגעים, ללכת פה על דברים יצירתיים. וחמש דקות חמישים לסיום הרבע השלישי. שוב, אנחנו רואים שהקו ההגנה של תל אביב חודר ומגיע מאוד מהר לאלכס סואקה. המצב הזה יש לו אפקט, יש לו שני אפקטים. אחד, בטווח הקרוב אתה גומר את המהלך ומחזיר את הקבוצה אחורה. שתיים, אתה למעשה יוצר לחץ פסיכולוגי אצל הקווטרבק, שהוא יודע שנוצר לו פחות זמן ויש לו פחות זמן לשחרר את הכדור. לאורך משחק, לאורך שזה קורה פעמיים, שלוש, ארבע, יש לזה אפקט אצל קווטרבק בראש, הכדורים מוצאים טיפה יותר מוקדם ופחות מדויקים וגורם לטעויות. הרבלס מנסים להרוויח את הירדים שלהם כשהם מפעילים שם את קנט שרף. כן, הוא היה די חופשי, השמירה עליו לא הייתה אדוקה, הוא קיבל חופש מהמגן שלו, מהקורנרבק. אתה רואה אותו משתחרר, ויש לו איזה 3-4 ירד, אולי אפילו יותר מהקורנרבק שלו, מקבל את הכדור, עושה עוד כמה ירדים אחרי מגע, עדיין לא פרסט דאון. שוב שרף. יופי של קריאה, יופי של תכנון מהלך, פרסט דאון, מסירה מדויקת של סואקה, מהלך מאוד מאוד חכם, ביקום הלכת להפציץ כדורים ארוכים, הלכו 7-8 יארד. הם הולכים על בטוח, הולכים על בטוח וזה עובר. זה לא רק שזה על בטוח, זה תכנון, זה כמו שאיתי אמר, זה להגיד לריסיבר שלך, תדע איפה הפרסט דאון, תעמוד 2 יארדים מאחוריו, תקבל את הכדור שם ולא אכפת לי שיורידו אותך. כי אנחנו עושים את הפרסט דאון. נכנס שם במרכז ההגנה של סייברס, סעיד אבו לואפיה מספר 99. ועכשיו הפריצה הזו של ג'ון מילר. ויש דגל במהלך, ככל הנראה, על איזשהו או לייט היט או פייס מאסק בהפלה של השחקן, שזה יקדם אותם עוד חצי הדרך אל הגול, במידה וזה נגד הסייברס. מכיוון שאנחנו נמצאים בתוך ה-20 יארד ליין, אז כל העבירה של 10 יארד לא עושים 10 יארד, אלא חצי המרחק. ואם זה המצב, אז עכשיו הרבלס יהיו במצב מצוין לעוד סקור, וכמעט לסגור את המשחק הזה. כל כך מהר, אני נותן צ'אנס לסייברס. אתה יודע, אם הם יפעילו את הדמיון שלהם כמו שהם פתחו את המחצית השנייה. הסייברס קבוצה מצוינת, אבל אני חושב שהרבלס משתלטים פה על המשחק. אנחנו רואים התקפה יעילה. כשהתקפה מתחילה להפגין כזה רפרטואר של ריצות, מסירות צרות, מסירות ארוכות, מסירות לאמצע, ריצות לאמצע, מאוד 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 קשה להתגונן נגד הדבר הזה. כמו שזה נראה, הרבלס ב... כן, כמו שאמרנו, פייס מאסק בהפלה של השחקן, חצי המרחק לכיוון הגול ליין, ועכשיו הרבלס יתחילו מקו ה-9 של הסייברס, הזדמנות מצוינת לעלות ליתרון גדול מאוד. עכשיו ההזדמנות, סווייקה מחפש שחקן פנוי! אבל אין שם טאצ'דאון, ספר לנו גבריאל. מצוינת לעלות ליתרון גדול מאוד. עכשיו ההזדמנות, סווייקה מחפש שחקן פנוי! אבל אין שם טאצ'דאון, ספר לנו גבריאל. והסייבר, שפת הגוף של הסייברס לא משדרת משהו מבטיח, הם חייבים פה עצירה, אם אנחנו חוטפים פה אנחנו מפסידים, כך אומר לנו. אני חושב שזה קצת, זה נשמע קצת תבוסתני משהו, קצת תבוסתני משהו, נכון שזה הולך להיות יתרון גדול מאוד במידה והרבלס ייכנסו, אבל
חבר'ה, גם בשבע דקות הרבלס חזרו מ-18 פיגור, זה עדיין לא סגור. אולי זה ההבדל, סוויקה מנסה ללכת לבד. טאצ'דאון, טאצ'דאון. יש טאצ'דאון, השני של סוויקה, הקווטרבק של הרבלס במשחק הזה. יופי של מהלך, מהלך חכם מאוד, הקווטרבק יצא החוצה, מחוץ לתוך הלחץ, מחוץ לתוך הפוקט, רץ ימינה עם חסימות, תראו את הליין שלו יוצא ועושה פול וחוסם את המהלך הזה, וסוויקה גומר את זה בכניסה חזקה פנימה. מהלך חכם, מהלך נכון לתוך האנדזון, בואו נראה את ה-2-point conversion. אני חושב שזה השלב במשחק שאנחנו יכולים להתחיל לחשוב MVP, להתחיל לבנות את זה. סוויקה בינתיים? סוויקה, ג'ון מילאר, יש כמה מועמדים, תראה איזה מסירה מוזרה. ומילאר, ומילאר חוטף שם, ומשלים את שתי נקודות הבונוס של הרבלס, והתמיכה שלהם נמשכת, 32-12. תשמע, אם סוויקה ממשיך ככה, אני רוצה אותו במישיגן וולברינס בשנה הבאה. איזה כושר אלתור, איזה מסירה ככה מתחת לחגורה, מה שנקרא, תכף נראה את זה בהילוך החוזר. הוא מקבל את הכדור מהסנטר, הולך אחורה, הולך שמאלה, רואה שאין לו אף אחד, מסתבך, מוציא מסירה מתחת לחגורה לג'ון מילאר, שעושה גם מבחינתו עוד כמה דברים אינדיבידואלית ונכנס לאנד זון. איזה יופי של מהלך, שווה שתי נקודות, ועכשיו הרבלס מתחילים לברוח, 20 נקודות הפרש, זה לא הולך להיות קל לתל אביב סייבר, זה אפשרי, אבל זה לא הולך להיות קל. מהלך נהדר, מהלך אילתור, מהלך של טכניקה אישית, אופרי כבר גמר את ההלל עליו ובצדק, פשוט מדהים. אנחנו רואים שטל גרינבלט מספר פעמים מקבל את הכדור ובעצם מתקדם נורא נורא לאט קדימה, במקום פשוט לרוץ. יש פעמים שאין לך לאן לרוץ עם הכדור, פשוט תרוץ קדימה, מה שתשיג תשיג, אבל אל תחכה יותר מדי עם הכדור בעמידה או בריצה קלה, כי אתה רק תשיג פחות ירדים. חבל מבחינת הסייבר שכל ירד שלהם פה הוא מלחמה, אבל להפסיד ירדים על הדברים האלו. כן, והכיף הגדול של הרבלס להיות במשחק הזה, אתה יודע, כנראה שהתחושות של אלכס סוויקה בינתיים אחד הטובים על המגרש, התחושה שלי, אתה יודע, כקווטרבק איתי, הוא בוודאי רואה שכל המגרש לפתע הופך להיות כתום, לכל מקום שהוא יכול למסור, הוא מוסר, ויש שם שחקן שלו, וזאת הקלות, זה המומנטום שמצליחה הקבוצה שלו לפתח, אבל בינתיים ההזדמנות של הסייברס עם הפריצה הזו של רוג'אני. אני חושב שהוא פעל לדשא באמצעות הפייס מאסק, אנחנו נראה את זה בהילוך החוזר, יכול להיות שמגיע לו פה עוד חצי המרחק לגול אחרי המהלך הזה, אני לא רואה את הדגל נשלף. ותכף נראה, הוא עובר בין ההגנה, והנה המסכה, בפירוש פייס מאסק, השופט לא ראה את זה, השחקן עומד עם הגב לשופט, הוא כנראה לא יכול היה לראות את זה, הגיע להם עוד חצי המרחק לגול, אבל כרגע הם התחילו ל-11 יארד. אגב, מה עם בצד השני שיכול היה לראות את זה, פשוט לא קלט? כנראה. לא קלט, ראינו מסירה קצרה, בעצם סלנט, מסירה קצרה לאמצע, ובגלל שהשחקנים של הרבלס עומדים, לא עומדו חזק, או לא כיסו מקרוב את השחקנים של הסייברס, ראינו איך מהלך של אמור להיות 3-4 יארד, נהיה 20-30 יארד, בזכות המהירות של סול רוג'אני. גבי ריידו עם דיווח. טוב, בוא נגיד שכמעט זכיחות יש כאן אצל הרבלס. הם מאמינים שהם ימשיכו ללחוץ, הם נשברים כמו ענפים, לסלידה ובולאפיה אין כבר כוח, הוא לא יכול לנשום. מה שראינו עכשיו הייתה מסירה שנקלטה על ידי הריסיבר, אבל היא נפלה לו מהידיים. עכשיו החוק אומר שאם הוא לא הספיק לעשות מהלך של פוטבול, אז המסירה לא הושלמה. אז כנראה שזאת הייתה הפסיקה של השופטים, ולכן לא הייתה שליטה מספיק טובה בכדור עדיין, ולא היה מהלך של פוטבול, ולכן כשהכדור נפל זה אינקומפליט פאס ולא פאמבל. שוב, אנחנו רואים את תל אביב איפה סברס מנסים לחזור לריצה. קשה להם מאוד בריצה, הם מתקשים לרוץ החוצה, באמצע עוד מדי פעם מצליחים. אני חושב שאם תל אביב סייברס יחזרו למשחק הזה, הם יחזרו דרך משחק המסירה, הם מגיעים לדאון שלישי וארוך. אני אופתע מאוד אם ישימו את הכדור על הרצפה עכשיו. זמן לזרוק את הכדור, ובואו נראה איך הם יצליחו. אבל סופטים טוב גם בהגנה, בוודאי בהתקפה. זה דרייב מאוד קריטי לתל אביב יפו סייברס, הם עכשיו בפיגור גדול מאוד, הם קרובים עכשיו לטאצ'דאון, הם יצליחו, הם עדיין במשחק, אם הם לא יצליחו, זה עלול לשבור את הרוח שלהם, הם חייבים לשים פה משהו על הלוח. הגיע הזמן שלהם, לקראת סיום הרבע השלישי, נשים לבנות את ההתקפה הזו, אבל טאקל טוב על וסר. כן, והלך לנו עוד עמוד שמסמן את הירדים. אין ספר, אופי. לא יודע, הם קנו ספרים, אבל מה שמאמנים את החבר'ה האלה שעל השרשראות, זה ברגע שאתה רואה שאת השחקן מגיע אליך, תפיל את העמוד הזה כדי שהם לא יהרסו אותו. עכשיו אנחנו רואים אותו מורכם, זה חבל.
הדרגה לעמוד שלום, ובואו נקווה שגם לדרייב של תל אביב יפו סייברס שלום, ועכשיו אנחנו בדאון רביעי. שלום ולהתראות נראה לי. כן, לסייברס בינתיים שלום ולהתראות. חבר'ה, דרייב הייתי אומר של משחק, אני לא מגזים, דאון רביעי ובעצם גול ליין, ודאון אנד גול, בואו נראה, יש פה טאצ'דאון, יש לנו משחק, אין טאצ'דאון, העסק מסתבך לנו והולך לכוון מכיוון הרבלס. זה מדהים מה שקורה כאן מסביב למגרש. ג'וני ג'ו מרטישס. מרטישס רץ עכשיו את כל הדרך, מקבל שם טאקל, יכול לחתוך, מי מגיע שם לעזרה? סווקה מגיע מאחור, אבל מרטישס כמובן. ולייט היט, ויהיה עוד חצי הדרך לגול, ראינו את השחקן נשכב עליו עוד אחרי השריקה. עשה מהלך נהדר, וקבוצת ההתקפה של הרבלס כבר על המגרש. חבר'ה, בתור קווטרבק במצב הזה, אתה מנסה לתת לרסיבר שלך צ'אנס ולזרוק כדור לאיפשהו שלפחות יש סיכוי למהלך. זה מה שכנראה עבר לידי חכמי בראש, ולמעשה הוא ניסה לזרוק ולשים את הכדור במצב שלירן חובב עוד יכול לעשות מהלך על הכדור. ג'וני ג'ו מרטישיוס הוא גם שחקן הגנה מעולה, גם שחקן התקפה מעולה. היה שם חיסה והחזיר את הכדור קדימה. אני רואה את השופטים מנפנפים את הדגל, זה אומר שהעבירה הזאת מבוטלת. הלייט היט הזה כנראה שהיה ממש עם השריקה או משהו כזה, זה מה שהשופטים החליטו לא לתת את הפאול. אז המהלך ענק של ג'וני ג'ו מרטישיוס, הוא לא מקבל עוד ירדים אחרי המהלך הזה, יתחילו מקו ה-18. כן, מהלך חדש בהתקפה של הרייברס עם פרסט אנד 10. דקה אחת לסיום הרבע הזה, ובאותו נשק עם האינטרספשן הזה, החטיפה שם פשוט נפלאה. זה מתחיל להיות כמו משחק טניס. פעם אחת חטיפה בצד השני, עכשיו חטיפה בצד הזה, משחק שהמומנטום מתחיל להתנדנד, זה יופי לפוטבול. אולי זה יפתח לנו את הרבע האחרון. זה נהדר לצופים, זה רע ללב, אבל זה יופי של משחק. ללב של מי? של שני המחנות. עבודה נהדרת של יניב גרון, עבודה מדהימה. שימו לב לתפיסה, ראינו בהילוך חוזר ביד אחת. יופי של טכניקה אישית, יופי של הגנה. אין מה להגיד, הוא מחזיר, הוא נותן לפחות סיכוי לסייברס לחזור למשחק הזה. שוב פעם ההגנה או הספיישל טים של הסייברס נותנת להתקפה שלה מתנה. בואו נראה מה ההתקפה תנצח. חכמים במסירה קדימה. מה שהוא עשה כאן זה נתן הנד אוף לווסר, אבל הווסר כבר נתקע בקיר של המגינים של ג'ודיין רבלס שהיו מוכנים לזה, לא עשו הרבה במהלך הזה. שוב, ראינו בעצם את הגנת הרבלס מצפה למהלך מסירה, והתל אביב סייברס ניסו להטעות אותם ולמעשה ללכת למהלך ריצה דרך האמצע, לא כל כך הצליח, אנחנו יודעים שקשה לרוץ מהאמצע, בואו נראה איך זה יתפתח. כן, השניות האחרונות של הרבע הזה, נותרנו עם רבע אחד, סיום מהלך, אוווו, איזה יופי של כדור לסול רוג'אני! אנחנו חושבים MVP? זה מדהים, זה פשוט מדהים! אז יש לך MVP מצד הסייברס במידה והם עוד ינצחו את המשחק הזה, ללא ספק. מהלך יפהפה, מסירה טובה, סול במהירות המדהימה שלו, שימו לב, הוא מטעה כי הוא הולך הצידה, ואז הולך לאמצע עדי בזריקה מצוינת, יופי של מהלך, ושוב פעם. טאץ' דאון שלישי לסול רוג'אני. עדי מסירה על הדג פלוטי, הוא לא רואה את השחקנים, ואז הוא קופץ באוויר, מוסר את הכדור מעבר לליין, רחוק. סול רוג'אני נמצא שם, תפיסה יפהפייה, טאץ' דאון מדהים. חבר'ה, כמה שהפוטבול הזה משחק של מומנטום, משחק של התנהלות חכמה מבחינה מנטלית ושכלית. טעות של הרבלס, אינטרספשן לא במקום לפני שתי דקות, ושימו לב איך בכלום זמן הסייברס חזרו למשחק הזה. אני דיברתי עם עדי חכמי לפני המשחק, שאלתי אותו, תגיד, מה תהיה התוצאה בסיום? הוא אמר לי, זה הולך להיות משחק עם תוצאה גבוהה, אנחנו הולכים לנצח ב-8 או 10 נקודות, 40-32. אז עכשיו זה 32-16, בוא נראה. זה מתקרב. בוא נראה. תל אביב צריכה את נקודת הבונוס שלה, ויש שתי נקודות, מסירה כלילה, ומדויקת מאוד. תיקון כמובן, 32-18 קודם, עכשיו 32-20. מוטי קראוזה, עם שתי נקודות. וזה מסדר לנו סיומת נהדרת לרבע השלישי. כאן אנחנו רואים את חכמי עושה פייק לצד ימין, עושה סקרמבל לצד שמאל, מוצא את הרסיבר וייד אופן, עוד פעם, פתוח לחלוטין, שתי נקודות קלות. גבריאל, מה קורה ברבלס? יש יותר לחץ עכשיו על הקבוצה, אני מניח. כן, אבל למרות הלחץ, עדיין הם מאמינים שהמשחק בשליטה שלהם. יש לכם 12 דקות לשחק על החיים שלכם, ככה אומר המאמן, והקבוצה לא מורידה את הראש ומאמינה שהיא מסיימת את המשחק. טוב, רבע אחד, נותר לנו 12 דקות על השעון.
12 נקודות הפרש, חבר'ה, זה פתוח. אני חושב שכן, אני חושב שהטאצ'דאון הזה עכשיו, הטעות של התקפת הרבלס וההצלחה של התקפת הסייברס נתנה המון ביטחון, המון מומנטום מנטלי ומקצועי לסייברס. המשחק הזה פתוח לדעתי, בואו נראה עכשיו את הגנת הסייברס עוצרת ומנסה לעצור את הגנת הרבלס. אני מסכים עם איתי, זה פתוח לחלוטין, גם המומנטום, גם הטאצ'דאון הזה, יש משחק. ג'ון מילר עושה כאן טעות. ג'ון מילר היה בתוך האנזון, יכול היה לרדת על הברך ולקבל את הכדור מה-15 יארד ליין, מקו ה-15 בטאצ'בק. במקום זה, הוא מתעקש לנסות לצאת מהאנזון ואוכל אותה בגדול, הוא נעצר על קו ה-3, ועכשיו הרבלס יתחילו הרבה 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 מאחור, בואו נראה את זה. הוא תופס את הכדור, הוא אמור לדעת איפה הוא נמצא, הוא הרי חיכה שהכדור ייכנס לאנזון, הוא לוקח אותו. למה אתה לא יורד על הברך? אתה רואה שבאים מולך שחקני הקבוצה הבועטת, רד על הברך, במקום זה מתעקש לצאת, הנה כאן תופסים אותו וזהו, יתחילו משם. חבל מאוד מבחינת ג'ון מילר ומבחינת הג'ודאים רבלס. מילר מקבל ביקור צפוף. ראינו בעצם את אולי החולשה היחידה במשחק ההתקפה של הרבל, זה הריצה שלהם דרך האמצע, ואת זה הם ניסו לעשות עכשיו, וניסו לעשות כמו שצריך מבחינתם. זה לא כל כך הלך, הם השיגו בסך הכל 2 יארד, אבל לפחות התרחקו מעט מהאנזון שלהם. נותן מרווח נשימה לאלכס וויקה מאחורה להשלים מהלך מסירה בצורה יותר נוחה. ועכשיו מתחילה הריצה הזו. שוב ראינו מושן, שחקן יוצא בריצה לפני הסנאפ, זה מותר לשחקן אחד, מותר להיות בתנועה במקביל ל-line of scrimmage, או בכיוון אחורה, אסור לו להיות בתנועה קדימה בזמן הסנאפ. הוא מקבל את הכדור, שחקן חזק, בנוי גדול, מקבל את הכדור, הולך לצד ימין, במקרה הזה ההגנה של תל אביב קראה את זה, לא הצליח להרוויח הרבה יארדים מזה. שימו לב, empty backfield, formation של מסירה של הרבלס, בואו נראה לאן זה הולך. הרבלס עם, אמרנו אצבעות חמאה, פעם קנת שרף. נכון, מסירה לא רעה, לא רעה של סוויקה. סוויקה קלה סל, הבחור פשוט... קלה בדיוק. הסל הוא סל של כדורסל, כדור נכנס, 2 נקודות בכדורסל, אבל שום דבר בפוטבול. נכון, המסירה הלכה טיפה קדימה מדי מבחינת הרסיבר, עדיין היה צריך להשלים את הכדור הזה, אבל... הלחץ לדעתי קצת מתחיל להגיע להתקפת הרבלס ו... זה זמן הסייברס. וזה נראה ככה גם על הביצועים. בואו נראה את הסייברס, האם הם מסוגלים לחזור למשחק הזה ובעצם לתת לנו משחק פתוח לגמרי. האחרון בניסיון הזה של התקפת הרבלס. הזדמנות טובה עכשיו לסייברס לפתוח ולהרוויח כמה יעד לקראת ההתקפה שלהם. פמבו! פמבו! הכדור של הרבלס, מה שקרה לאריק ספיצר, בתוך כדי הנפילה, הכדור יוצא לו מהידיים, הוא עוד לא היה דאון. אם היה פה... הוא היה, הוא היה דאון, הוא היה דאון. אם היה פה אינסטנט ריפלי, אפשר היה לשפוט את זה. שימו לב, תכף נראה. תכף נוכל לראות את זה שוב. תכף נראה, יכול להיות שטוד וורניק עושה פה אוברולינג. אין לנו שיפוט באמצעות טלוויזיה לקרוא את זה, בואו נראה. הוא יורד לקרקע, האם הברך נגע? לא, היא לא נגעה, גם הקוז לא נגע בקרקע, לדעתי טוד וורניק לא צודק. היה שם, לא יודע, טוד היה קרוב יותר. הכדור נופל, יוצא השופטים, מהידיים. השופטים עכשיו... הכדור יוצא מהידיים לפני שהשחקן דאון, אני חושב שזה היה צריך להיות כדור של הרבל, בוא נראה את זה שוב. הוא יורד לקרקע, הכדור נשמט ממנו, אין מה לעשות, זו טעות של השופטים לקבוע שלא היה כאן פמבל, היה כאן בפירוש פמבל, היה צריך להיות כדור של הרבל. אכן, חבר'ה, טלוויזיה, אין מה לעשות, יש לנו יתרון, השופטים במגרש שופטים, בני אדם, מסתכלים דרך העיניים, וטעויות קורות, ואין ספק שעכשיו זו טעות בולטת, ובואו נראה האם הרבל, האם הסייברס קיבלו פה מתנה נוספת, והאם הצליחו לנצל את זה לטובת עצמם. מה נעשה עם דגל אדום? לא נזרוק דגל אדום, טימה? אנחנו זורקים דגלים צהובים כל הזמן? או שאולי מישהו כאן יזרוק את הדגל הלבן, אתה יודע. תשמע, זה אחת ההצעות שעלתה במנהלת הליגה לפני כמה זמן, האם אפשר לעשות שיפוט באמצעות טלוויזיה, זה עדיין מסובך לנו כנראה, זה קצת יקר, הליגה צריכה בכל מסוג...
כל משחק שתהיה מצלמת טלוויזיה, לא רק אחת, צריך כמה מצלמות בשביל לראות את זה. השופטים די מסכנים בקטע הזה, כי בפוטבול נוצרים מצבים שזה עניין של שבריר שנייה, זה עניין של דברים קורים כל כך מהר. זה היופי במשחק. זה היופי במשחק. אנחנו נשארים אותנטיים, תגידו כאלה שגם, אתה יודע, אמריקה אותנטית עם השיפוט. אני לא מעדיף את המצלמות בעניין הזה לפחות. אבל תשמע, אני בעד שיהיה שיפוט באמצעות הטלוויזיה. למה? כי קריאות כאלה יכולות להכריע משחק. כן, אבל בליגה שלנו זה לא רלוונטי. נכון, אבל אני לא הייתי רוצה ששופט יכריע את תוצאת המשחק, את המהות של הניצחון בסופו של דבר. ולכן אולי כדאי לדחוף את זה, כדאי בכל זאת לחשוב על זה גם בליגה הישראלית, מתי שאפשר יהיה, שיהיו מצלמות כדי לנסות לעשות... אל תבנה על זה בשנים הקרובות. אני לא אמרתי שאני בונה על זה, אני אומר שאולי כדאי לשאוף לזה, לחשוב על זה. זה יעזור מאוד לשופטים לצאת טוב במצבים שהם ממש ממש גבוליים וקשים. חבר'ה, בואו... רגע, שנייה אחת. לשחקן הוא מתמודד עם בעיה יותר קטנה מאשר ב-NFL. השופטים מתמודדים עם בעיה באותו סדר גודל, האירועים הם אותם אירועים, הקושי הוא אותו קושי. אתה יודע, לבדוק את ההחלטה שלהם, יש לנו דגל צהוב. הקושי של השופטים הוא אותו קושי כמו במשחק NFL, זה בכלל לא משנה מה רמת המשחק, אבל האירועים הם אותו סוג עבירות, אותו סוג של מצבים. בואו נראה את הקריאה של טוד ונבין מה היה פה. יש לנו אופסייד, קפיצה מוקדמת של שחקן מספר 2, ריקי וולדר, 5 יארד מקדם קדימה את הסייבר. דאון 3 ו-5. בואו נראה חבר'ה, דרייב מאוד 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 חשוב לסייבר, דאון 3 ו-5 יארד פחות או יותר לעבור. ראינו כבר את התקפה שלהם מקרטעת יותר מדי פעמים במשחק הזה. אופסייד ברור בתחילת המהלך הזה, וזה מהלך חופשי! איזה יופי, אבל איזו הגנה נפלאה של הרייבלס. חבר'ה, מהלך מדהים של לירן חובב, הכדור היה חזק מדי, לירן חובב שם את האצבעות קדימה, נתן לכדור טיפ כדי להשאיר אותו חי באוויר, בנגיעה השלישית או הרביעית הוא גם צריך לתפוס אותו, פשוט מהלך מדהים של פוטבול, מהלך מדהים של רסיבר. וכל הכבוד לו. זה מהלך מדהים של פוטבול כקבוצה, כמערכת, כי הקווטרבק ידע שזה מהלך חופשי בגלל הדגל לאופסייד. זה היה אופסייד ברור לחלוטין, אז הוא העיז, הוא ידע שמותר לו להעיז, הוא מסר את המסירה לריסיבר שנמצא קצת תחת כיסוי, למרות המסירה הלא טובה. כמו שאמרתי, יש פה בעצם משחק מערכתי, הריסיבר מקבל, מצליח איכשהו לתפוס את הכדור, וכמעט מייצרים מזה אפילו טאצ'דאון. עכשיו הדרך לטאצ'דאון הרבה יותר קצרה. כן, המרחק שם 3 יארד. אתם יכולים פשוט לדלג פנימה בכדי לשים אותנו כאן עם מנת מתח. רק 12 נקודות יתרון לרייבל, 32-20, והנה באים הסייברס ונעצרים שם על הקו. ממש ירד אחד מהקו. יופי של תיקול של ג'ו מרטיש מספר 7. אם נקבל הילוך חוזר נראה איך ג'ו מרטיש הוא בעצם השחקן היחידי בין וסר לבין האנזון. תראו איך הוא מגיע מהצד, תראו איך הוא מגיע, יורד נמוך, מצליח לתקל אותו ולעצור אותו באותה נקודה. עכשיו ג'וני ג'ו מרטיש הוא בערך חצי המשקל של וסר במקרה הטוב. יופי של מהלך חבר'ה, והנה טאצ'דאון. וזה בא, יש טאצ'דאון! עדי חכמי מטייר אחר השעוריים במהלך הזה, אף אחד לא לוקח אותו, מהלך קל. חבר'ה, אמרתי לכם שזה פתוח. 32-26. שימו לב, הפייק הזה נתן לו עוד קצת זמן שההגנה עדיין חושבת אולי ללכת ימינה, וניצל את העובדה הזאת והצליח להיכנס בקלות לתוך האנזון. איזה קאמבק מדהים של הסייברס למשחק הזה. יופי של הטעיה של עדי חכמי, כל ההגנה של הרייבלס חשבה שהמהלך הולך ללכת ימינה של ההגנה, עדי הטעה ללכת ימינה, הלך שמאלה כמו שראינו, תהיה לתוך האנדזון, הפתיע את כל ההגנה. יופי של טאצ'דאון, המשחק הזה פתוח לגמרי חברים, 32-26. ועכשיו הם מחפשים שתי נקודות נוספות להשלים את הבונוס מההתקפה האחרונה. אנחנו ניכנס אל דקות ההכרעה במשחק הזה, והאלופה תוכרע כאן לקראת סיום. וסר מנסה ללחוץ, לוחץ, בפנים. יש 2 נקודות נוספות לסייברס. ואת מה שהם לא הצליחו בהתחלת המשחק, עכשיו הם מצליחים איזשהו קצת לסגור את הפער הזה. 2 נקודות, מקרב אותם כדי 4 נקודות מהרבלס, 32-28. ועכשיו עוד טאצ'דאון ייתן ניצחון למעשה לתל אביב סייברס. דניאל וסר עם השתיים הללו. מה שצריך. יש 3 טאצ'דאונס לסול רוג'ני.
אחד לעדי חכמי, והספדנו בשלב מסוים את הסייברס, אבל אמרנו כל הזמן, חפשו קצת דמיון, תצאו מתוך הקופסה, וזה מה שהם עשו, לפחות ברבע הזה. מבחינת החוק, מה שראינו עכשיו על הקו בהילוך החוזר, חשוב שהכדור יעבור בעצם עם האף שלו את קו הגורליין, זה מספיק כדי להכריז טאצ'דאון, כמו שזה נראה בהילוך חוזר, זה היה בפנים, שתי נקודות לטובת תל אביב סייברס, בקריאה נכונה. גבריאל היידו, ספר לנו. טוב, המאמן אומר שאולי הוא הספיד את הקבוצה שלו מוקדם מדי, הוא מאמין שהמומנטום עכשיו איתם, והם הולכים עד הסוף. מיד ניתן לכם דיווח מה חושב הצד השני. אגב, איתי, זה סיפור מדהים, שמענו את המאמן אומר, אם אנחנו חוטפים עוד אחד, אנחנו גמורים. חבר'ה, המשחק הזה קיבל תפנית לא צפויה ויוצא דופן. המפתח בעיניי עכשיו זה מה הרבלס יעשו בהתקפה שלהם. האם הם ינסו להיות שמרנים, מה שהם בדרך כלל לא עושים, או שהם ילכו עם תבנית המשחק שלהם, שהם לא ביצעו טוב מחצית השנייה, ילכו לנסות ללכת על מהלכי המסירה האגרסיביים שלהם, על המהלכים שהם יודעים לעשות, פחות טוב מחצית השנייה, ובואו נראה אם יצליחו בזה. זה המפתח בעיניי, התקפת הרבלס, הדרייב הנוכחי, לדעתי, קבעת המשחק. ההתקפה הזאת, או ההחזרה הזאת, מתחילה שוב עם טעות של ג'ון מילר. הוא היה צריך לתת לכדור הזה לצאת החוצה. ברגע שכדור בקיק-אוף יצא החוצה ולא נגעו בו, אפשר לקחת אותו מקו ה-25. וג'ון מילר ראה את זה, משום מה החליט לקחת את הכדור, לנסות להחזיר, ועכשיו במקום בקו ה-25 מתחילים מקו ה-15. ג'ון מילר לא מרוכז. רבייל, ספר לנו על הרבלס. טוב, הזכיחות אצל הרבלס קצת ירדה, אבל עדיין אופטימיות זהירה. אנחנו צריכים לכבוש, אם נמשיך לשחק את המשחק שלנו, אנחנו נצח את המשחק. אופטימיות אף פעם לא מזיקה. ניתן לי גם מועילה. סייברס נערכים שם מול הרבלס. נראה שג'ון מילר התעלף אחרי מה שאמרנו עליו. אפרי לדעתי, ג'ון קצת נעלב ממה שאמרת לו. פשוט הלך אחורה כנראה מרוב זה, וגרם לעבירה נגד הקבוצה שלו. 5 יארד אחורה להתקפת הרבלס. הם קראו את זה על מספר 75, על שלמה בריה, אבל זה גם פול סטארט של ג'ון מילר למעשה. אסור לעשות גם תנועה כזאת, אפילו אם היא במקרה. סוויקה, אחד המועמדים, הנה מילר, פותח מברים, מצליח לעבור, מהלך פנטסטי של מילר. לא מספיק בשביל הפרסט דאון. מהלך מדהים, חבר'ה, הוא השיג כמעט 14 יארד בריצה שמאלה, זה הרבה מאוד, הוא מגיע מאוד מאוד קרוב לפרסט דאון. סקנד דאון, שימו לב איך החסימות נבנות כמו שצריך גם לאלכס סוויקה וגם לג'ון מילר. הוא מצליח לעבור טאקל אחד, לשבור אותו כאן בצורה נהדרת, להשיג עוד יארדים אחרי המגע. יופי של עבודה של מילר, הוא בהחלט מחזיר אחרי הטעות שלו מקודם, מחזיר להתקפה שלו את המומנטום, ובואו נראה לאן זה ילך. כן, ויש לנו שחקן נוסף בשלב הזה, השעון כמובן. עמדנו כבר על פער של 18 נקודות. נכון, נכון. הסייברס מנסים לעשות לרבלס מה שהרבלס עשו לליונס בחצי הגמר. ועוד איך עשו. מה שאנחנו רואים עכשיו זאת מדידה, בעצם כשהשופט לא בטוח האם זה פרסט דאון או לא, הוא מודד. מספיק שהאף של הכדור עובר את הקצה של השרשרת. אז יש לנו פרסט דאון, והנה זה המצב, פרסט דאון לטובת הרבלס, והם התחילו דאון ראשון מקו ה-25. קבוצת ההתקפה, הטעות הזו. פאמבל, איבוד כדור, אבל למעשה הם לקחו את הכדור מאוד מהר. זאק מילר ביופי של תשומת לב, תגובה מהירה לטעות שקרתה שם בהחלפת הכדור. בואו נראה את זה בהילוך החוזר. שימו לב, החלפת הכדור נעשתה לא טוב. כאן נעשה איבוד הכדור, וזאק מילר מהר מאוד מגיב, מתעשת, לוקח את הכדור הזה ומונע בעיה קשה מאוד לקבוצה שלו. כן, אובדן יארדים בכל אופן במהלך הזה, זה שם אותם עוד 3 יארד אחורה. כן, אבל יש להם את הפוטנציאל לתקן. במהלך הבא, ראינו כבר למה הם מסוגלים. מילר פותח שמאלה, הווייד רסיבר של הרייבלס. שוב פעם חברים, ראינו את מספר 11, קנט שרף, מפיל כדור, מסירה מצוינת של אלכס סוויקה, ישר לידיים של קנט שרף, והכדור הזה מופל על ידי קנט שרף, ולמעשה לא מושלם. הנה, אנחנו רואים את זה כאן. אלכס יוצא ימינה, קנט פנוי, מקבל את הכדור מאלכס, אבל מפיל אותו, ובעצם יש לנו דאון שלישי והרבה מאוד יארדים עבור ג'ודן רבלס. כאן אלכס סוויקה מחפש את החופש, מחפש להשתחרר מהמגינים של תל אביב, לא מצליח, נתפס, ויהיה לנו פה דאון רביעי עם 10 יארד, זה הרבה יארדים לעבור, יש לנו שחקן פצוע.
חושב שהוא נפגע בכתף, אנחנו לא רואים מפה מי זה השחקן, אבל נראה לי שהפגיעה נעשתה בכתף בצד שמאל שלו. מה מצב הפצועים לכל אורך העונה הזו מבחינת הליגה? משהו שאפשר לחיות איתו? לגמרי. פוטבול בסך הכל הוא משחק מאוד מאוד אלים ומאוד פיזי, אבל בגלל המיגון האיכותי והמיגון שמכסה את רוב חלקי הגוף, יחסית אנחנו לא רואים פציעות קשות בדרך כלל. יש כל הזמן, בסך הכל זה משחק פיזי, אז יש פציעה לפה, פציעה לשם, אבל זה לא שונה דרמטית מכדורגל, למשל, שזה גם כן ספורט של מגרש פתוח. יחסית הנושא הפיזי בחיית הפציעות הוא ברמה סבירה מאוד. אגב, כשבחנו פעם את ההבדלים בין פציעות בכדורגל לרגבי יוניון, בכדורגל יש הרבה יותר פציעות, למרות שהוא משחק פחות פיזי. נכון, נכון. תשמע, לגבי הנושא של פציעות, אז פוטבול זה קצת כמו טיסה לעומת משחקים אחרים שהם כמו לנסוע בכביש. בפוטבול אתה מאוד מובטח, יש לך את המגינים עליך והכל, אבל כשכבר קורה משהו, אז קורה נזק גדול לפעמים. זאת אומרת, אני יכול להעיד על, למשל, שחקן בתל אביב פיונירס, יונתן יפעת, קרא את גיד אכילס במשחק. סול רוג'הני בעצמו היה פצוע לאורך העונה הזאת, השחקן של הסייברס. יש פה ושם פציעות, מתמודדים עם זה כמו בכל ספורט. כשקורה נזק, לפעמים זה נזק חזק. בואו נשמע מה שלומו של ביטן במהלך הזה, דוקטור היידו, ספר לנו. אין לנו דיווח רפואי של גבריאל היידו, יש לנו את גבריאל. אופ, טעות קשה מאוד, טעות קשה בהחזרה, בואו נראה מה קורה פה, סייפטי. סייפטי לטובת הסייברס. שתי נקודות וסייפטי לטובת הסייברס. הכדור עבר לבועט בין הרגליים, זה איך נגיד פדיחה, כמו שאומרים בשכונה. שקורה את מדי פעם. ודווקא בעניין הזה חשוב לציין. בואו נראה מה קורה, הוא יורד נמוך מאוד, לא מגן עם הרגליים כדי שהכדור לא יברח, לא יכול להרים את הכדור, והכדור חולף לתוך האנד זון, ואז כמובן חשוב לציין שמי שמחזיר, מי שנותן את הסנאפ ברבלס זה ריקי וולדר. ריקי וולדר היה שחקן פוטבול באחד הקולג'ים הטובים בארצות הברית, בדיוק בתפקיד הזה שנקרא לונג סנאפר. זה מה שהמומחיות שלו ברמה הכי גבוהה של פוטבול בעולם. הוא פשוט החזיר כדור, טיפה שטוח מדי, קשה מאוד לתפוס את הכדור הזה. הוא טעה בטעות הראשונה, ואחרי זה ג'ון מילר לא הצליח להחזיר את הכדור, בעצם לתפוס אותו. ויש לנו פה סייפטי, שוב פעם, טעות מנטלית קשה מאוד. חברים, אנחנו בזמן כסף עכשיו, 4 דקות, 2 נקודות הפרש. זמן כסף נשמע נפלא. מני טיים. מה מצב המני טיים? גבריאל? כן, טוב, בוא נגיד שמשחק כדורגל הוא הפכפך, אז פוטבול אפילו עוד יותר. אנחנו ננצח כקבוצה, לא שחקן אחד, ככה מאמינים בסייבר. וביטן ככל הנראה כבר לא יחזור למשחק הזה. 4:24 לסיום, 32-30. שימו לב שעכשיו הביתה בעצם הולכת חזרה לידיים של הסייברס. הכדור יהיה בידיים של הסייברס לדרייב שיכול סוף סוף לשים אותם ביתרון ולמעשה לקבע את הקאמבק האדיר שלהם על הלוח. תשמע, אם אני מאמן של תל אביב סייברס, אני רוצה שהדרייב הזה ילך לאט. אני רוצה להגיע ירד אחרי ירד אחרי ירד לאנדזון בשנייה האחרונה של המשחק למעשה כדי לנצח. למה לא? שיסדרו לנו דרמה, אנחנו בעד כמובן, חותמים על מהלך כזה כבר עכשיו. טוב, יש להם קצת יותר מחצי מגרש לעבור, הם צריכים ללכת למהלכי ריצה שקטים ובטוחים. סול רוג'הני, זה הכתובת עכשיו. הבחור עושה 7 יארד בממוצע לנסיעת כדור במהלך העונה. זה הבן אדם לשים עליו עכשיו את הכסף, זה הבן אדם לתת לו את הכדור. תעשה כמה יארדים שאתה יכול ופשוט תביא אותנו לניצחון. ככה המאמן צריך לחשוב עכשיו. חבר'ה, בתור מי שנמצא הרבה על המגרש, בשלב הזה, ברגע הזה, שוב פעם, האדרנלין שלך רץ בטירוף. הנה אנחנו רואים שתל אביב סייברס לא מצליחים להוציא מהלך, הם לוקחים טיימאוט. הסיבה שהם לוקחים טיימאוט זה פשוט שהעסק התעכב להם ולא קרה בזמן. כל הקריאת מהלך, כל ההוצאת מהלך. אנחנו רואים שהקטע המנטלי עכשיו תופס מקום מרכזי על המגרש. מי שיהיה רגוע יותר, שקול יותר, וכתוצאה מזה מבצע יותר, ינצח את המשחק הזה. וזה העניין המהותי בשלב זה. יש אלמנט נוסף בטיימאוט הזה. עכשיו זה דרייב קריטי, עכשיו זה זמן לדבר על זה, חברים, בדיוק את מה שניסינו להגיד קודם. איך אנחנו מתכננים את הדרייב הזה? יש לנו פה דרייב קריטי, אנחנו בשתי נקודות פיגור 4 דקות לסיום. מה בעצם תוכנית המשחק שלנו? זה בדיוק זמן טוב לדבר. כמו שאמרתי, לדעתי, שימו את הכדור אצל סול רוג'הני, ותפנו לו את החריצים איפה שהוא יכול, שיעשה את הירדים שלו.
הביא אותנו לאנזון מדי פעם, אולי כדי לא להיות צפויים מדי, להגניב איזשהו מהלך קצת שונה, אבל זה הכל, זה התוכנית המשחק הרגע בשביל הסייברס. הם רוצים למשוך את הדרייב הזה והם רוצים להגיע לטאצ'דאון עם הסיום. 246 שניות של טירוף נותרו לנו במשחק, ביתרון שתי נקודות בלבד של הרייבלס שהובילו כאן כבר בפער של 18 נקודות, 32-30. בואו נראה מה מבשל חכמי בהתקפה הזו. בילאל עלי, הסנטר יכניס את הכדור הזה לחכמי. פול סטארט, אנחנו ראינו את האופנסיב ליין מתרומם לפני הזמן. 5 יארד נגד הסייברס, אולי לא כל כך רע בעצם, כי אנחנו רוצים בעצם ללכת... שתרו הזמן, תירגעו. כן, רוצים יותר מגרש, אולי זה דווקא עוזר להם במקרה הזה. נכון ולא נכון, אז מה שאופרים מדבר עליו בעצם, יש להם יותר מגרש לעבור, המגרש יותר ארוך מבחינת הקווטרבק, זה יותר נוח בסך הכל אם אתה רוצה למסור את הכדור. מצד שני, אם אתה נקלע למחסור בירדים ואתה לא מצליח להשיג ירדים, אז הדבר הזה הוא בעייתי. בואו נראה כאן איך הסייברס עולים. אני חושב שהם ינסו לעצור את אותו מהלך שהם תכננו קודם. הפורמיישן הוא פורמיישן שבנוי לריצה באופן עקרוני. בואו נראה מה הם יעשו. אנחנו רואים את הקווטרבק מנסה להקפיץ את ההגנה בעצם על ידי קריאות שמנסות למשוך את השחקני ההגנה לקפוץ קודם וליצור אופסייד, להחזיר את 5 יארד מקודם, לא מצליח וגם לא מצליחים להתקדם בתקופה הזאת. אפשטיין זה שתוקל עכשיו. ראינו כאן בדיוק מהלך ריצה שניסה ללכת הצידה. הדיפנסיב ליין של הרבלס עשה עבודה מצוינת וחתך פנימה את המהלך מבחינת הדיפנסיב ליין, חתך פנימה לתוך הבקפילד של הסייברס ולמעשה מנע את הריצה החוצה. הרנינג בק היה צריך לחזור חזרה פנימה, ושם נגמר המהלך על ידי הליינבקרים. יופי של עבודה של הגנת הרבלס. חכמי הולך כאן למסירה לפי הפורמיישן. היו פה שני אנשים במושן בזמן הסנאפ, אנחנו רואים את הדגלים על המגרש. זה מהלך למעשה חופשי לטובת הגנת הרבלס. יחזיר את הסייברס 5 יארד אחורה, אלא אם הרבלס יחליטו לוותר על העבירה הזאת. מותר שרק בן אדם אחד יהיה במושן בתחילת המהלך. נוכל לראות בעצם בהילוך החוזר, אם ייתנו לנו אותו, ששני שחקנים יוצאים בעצם לפני הסנאפ, נמצאים בתנועה בזמן העברת הכדור לאחור, זה אסור. ונראה אם הרבלס ייקחו את העבירה הזאת. שימו לב כאן בהילוך החוזר. שני שחקנים יצאו, הם מגיעים עכשיו לקווטרבק, שחקן אחד מקבל את הכדור, אבל לא מצליח לעשות הרבה ירדים. אני לא בטוח שהרבלס ייקחו את העבירה. הרבלס מבטרים על העבירה הזאת, מעדיפים לקחת את המהלך. כנראה החלטה טובה מבחינתם לקדם את הדאון. דאון שלישי עכשיו, יותר מלחיץ עבור הסייברס, הם גם לא עשו ירדים במהלך הזה. ופחות מ3 דקות לסיום. חברים, זמן לשים את הכדור באוויר. אמפטי בקפילד, עדי חכמי, 4 רסיברים, אין אף ריינבק מאחורה. כדור הולך לעלות באוויר, וזה מה שצריך לעשות. אדם שוסטק פותח שם אופציית מסירה לחכמי, זה הולך אליו, מנסה להגיע! יש לנו דגל במהלך, תכף... היה דגל במהלך. יש לנו דגל, יכול להיות שבאזור של הולדינג, תכף נראה. דגל מאוד חשוב, כי אם זה נגד ההגנה, זה גם יכול להיות אוטומטיק פרסט דאון, תלוי מהעבירה. לדעתי זה הולך נגד ההתקפה, ככל הנראה עבירת הולדינג. מיד נשמע את עוד וורני. שני הספסלים ממש עומדים על קו האורך של המגרש. בואו ננסה לראות שוב מה קרה במהלך האחרון. לדעתי עבירת הולדינג כאן בקצה הקדמי של המסך בצד ימין. ראינו את השחקן של תל אביב, תופס שחקן של הרבלס. אני חושב שעל זה זרקו את הדגל, תכף נשמע. איתי, אם אתה הרבלס ויש עבירה עכשיו של הולדינג, אבל אין עבירה, טוד וורניק מסמן שאין עבירה, המהלך הזה ייחשב דאון רביעי, מצב מאוד מאוד קשה לתל אביב סייברס. ביטלו את הדגל, זה אחד הדברים שקורים בפוטבול, אפשר לבטל דגל, אם השופט לא היה בטוח, זרק את הדגל רק להיות בטוח, אפשר אחרי המהלך לבטל, זה בסדר גמור. דאון רביעי, לדעתי הולכים לביתת הרחקה, אני לא חושב שהסייברס התחכמו פה במיוחד, עדי חכמי נמצא, הוא גם יכול לזרוק את הכדור, בואו נראה לאן זה הולך. אני מעריך שהם ירחיקו. אכן הרחקה. זה מה שעושה חכמי. יופי של הרחקה, בוא נראה שלא יתגלגל לכדור לאנזון, יתגלגל. וזה טאצ'בק לטובת הרבלס.
אוקיי, מה שהסייבר צריכים עכשיו זאת עצירה גדולה בהגנה, או אינטרספשן, או פאמבל, או לפחות לעצור ב-3 and out, בשלושה מהלכים ולעצור את הרבלס, כי אחרת דאון ראשון כבר הורג להם הרבה יותר את השעון, אנחנו 2:17. זה הזמן להסביר ששתי דקות לפני סיום המשחק, אנחנו ב-2-minute warning, יש 2-minute warning ב-IFL כמו ב-NFL, שבו אחריו למעשה הזמן עובד נטו, זאת אומרת, ברגע שיש מסירה לא מושלמת, השעון לא מחודש עד הוצאת הסנאפ הבא. עד עכשיו שיחקנו שב-ready for play, כשהשופט מסמן, השעון רץ. עכשיו, החל מה-2-minute warning, שיהיה עוד 17 שניות, כל מהלך מסירה לא מושלמת, או יציאה מהקווים, או החלפת פוזיישן, או first down, השעון נעצר. יופי של עבודה של גלעד שלם. וזה מה שהסייברס צריכים בדיוק. גלעד שלם פה עושה סאק אדיר, בדיוק ביג פליי שהם היו צריכים. מישהו לקח ככל הנראה פסק זמן. כן, והם צריכים ללחוץ את הרייבלס בתוך חלק המגרש שלהם. השעון נעצר בדיוק על דקתיים לסיום. כן, זה לא פסק זמן. זה לא פסק זמן, תיקון של טעות שלי. זאת הפסקת שתי הדקות, זה ה-2-minute warning. לא עושים כאן הפסקה ארוכה, פשוט מודיעים וממשיכים את המשחק, כך שמעכשיו השעון עוצר בכל out of bounds או מסירה בלתי מושלמת. דיבור אחרי קצר שלך, גבריאל היידו. יש רק שני פסקי זמן, המאמן מבקש להשתמש בהם בחוכמה. שימו לב שלסייברס יש שני פסקי זמן, ואכן, כמו שגבריאל ציין, הם חייבים לדעת להשתמש בהם בחוכמה ולנצל אותם ביעילות ולא לשלוף אותם בזמן הלא נכון. מה שאני חושב שהגנת הסייברס תנסה לעשות כרגע זה להכניס הרבה מאוד לחץ לתוך הבקפילד של הרייבלס כדי שהמהלך ייגמר מהר. כמו שגלעד שלם ביצע עכשיו, ביצע בהצלחה, הם ישלחו אנשים פנימה, ינסו לגמור את המהלך מהר בבקפילד, להפעיל לחץ על הקווטרבק שיעשה טעות שיכולה לעלות ביוקר, וזה בעצם הטקטיקה שאנחנו נראה כרגע. וזה בעצם גם לקחת סיכון, כי אתה בעצם מפנה את הסקנדרי שלך, אתה גורם לזה שהריסיברים יהיו יותר פנויים, אולי הלחץ על הקווטרבק, אבל הרסיברים מתפנים יותר, כרגע מהלך ריצה שלא נותן הרבה מאוד. הם בונים למעשה על זה שהרבלס ינסו לרוץ. אם הרבלס מנסים לרוץ, הטקטיקה הזאת היא מאוד מאוד יעילה. זה אכן מה שהרבלס מנסים לעשות, מנסים לשים את הכדור על הקרקע לרוץ, ואז הסייברס מחכים להם מאוד מהר בבקפילד, עוצרים את המהלך אחרי כמה ירדים. עכשיו ניהול שעון של הסייברס, לוקחים פסק זמן אחרי המהלך הזה, אנחנו רואים בהילוך החוזר את ג'וני ג'ו מרטישס מקבל את הכדור, מנסה לחמוק, לא כל כך מצליח, הסייברס מוכנים לזה, עוצרים אותו, עבודה טובה מאוד של הסייברס, גם ניהול שעון חכם כרגע, לקחו את הטיימאוט בזמן, דקה 47. ונותר להם עוד טיימאוט אחד בלבד עד לסיום המשחק. אסור להם לאפשר פירסט דאון, זה למעשה המשימה שלהם. הם צריכים להסתכל עכשיו על קו ה-25-yard line ולהגיד לעצמם, that's your goal line, זה קו הטאצ'דאון עכשיו. אסור לרבלס לעבור את הקו הזה, ברגע שהרבלס יעברו את קו ה-25 ומקבלים את הפירסט דאון, המשחק הזה מעשית ככל הנראה גמור. כי מאותו רגע ואילך לא יהיה אפשרות לסייברס לעצור את השעון, והרבלס יוכלו פשוט לעשות מהלכי ריצה ולגמור את השעון ולנצח את המשחק בשתי נקודות הפרש. כן, הרבלס קו ה-25, זה בעצם הגול ליין שלנו כרגע. הסייברס אלופי 2010, הרבלס רוצים להיות אלופי 2011. יש להם שתי נקודות יתרון, והם התנהלו נכון, הם יוכלו לשמור על היתרון הזה. שוב נזכיר לסייברס, טיימאוט אחד נותר. סוויקה, ננסה להביח עוד כמה ירדים. ולא נותנים לו, עבודה יפה מאוד של הסייברס, עכשיו זה דאון ענק, זה דאון רביעי. 9 yards לעבור מקו ה-16, הם צריכים להגיע רק לקו ה-25, כמו שאמרנו, כדי לנצח את המשחק הזה. סוויקה מחפש, לא מוצא אף אחד, עדיין מנסה ורואה שאין לו כלום, אז הוא יוצא החוצה. יש לו עכשיו 9 yards לעבור, או שהם יבטאו בעיטת הרחקה וייתנו לסייברס את ההזדמנות ללכת מגרש שלם. אני מעריך שאנחנו נראה בעיטת הרחקה מצד הרבלס, הכדור ילך חזרה להתקפת הסייברס, עם בסביבות 1.5 דקות, בעצם הדרייב של המשחק. המנצח לוקח הכל, הדרייב הזה נכשל, הסייברס הולכים הביתה. לזה הכל מתנקז, חבר'ה, כמו בסרטים, כמו בתסריטים שבנים. מהלך אחד. מהלך אחד, דרייב אחד, בואו נראה איך זה יקרה. הנקודה היחידה במשחק שבה אתה צריך להוביל זה כשהשעון מראה 0-0-0. וזה יקרה בעוד 1:37. הכדור הזה מטפס למעלה, והשעון נעצר על 1:35 לסיום. זהו, זה מה שיש עכשיו לסייברס. 1:35, זה 2-minute drill. ג'ו מונטנה היה אלוף במצבים האלה, טום בריידי הוא אלוף במצבים האלה, פייטון מנינג, זה בדיוק כמו שאיתי אמר, הזמן של הקווטרבק לתכנן דרייב. תורו של חכמי להראות שגם הוא מסוגל. בדיוק ככה. עכשיו עדי חכמי צריך להיות מאוד חכמי. הוא חייב לקחת את הרסיברים שלו, לתת להם לעשות ראוטים ככה יצירתיים, לנסות לתפוס אותם כשהם וייד אופן מהמגן שלהם, לצאת החוצה מהקווים כדי לעצור שעון, אין להם מספיק טיימאוט, יש להם אולי טיימאוט אחד להשתמש בו.
לעשות פה דרייב אלגנטי, חכם, ולנצח את המשחק, הם יכולים. מצד שני, יש פה ג'ודיין רבלס, אין פה קונוסים על המגרש. יש פה הרבה קונוסים, אבל לא הג'ודיין רבלס. הג'ודיין רבלס עכשיו ישימו הגנה מאוד מאוד חזרה, גם הם יודעים שהם רוצים את הגביע. It's for the win. זמן כדור באוויר, חברים. תפסו את המסירה הארוכה. חכמי כבר מביא, מרים מבט למעלה. חכמי למעשה שחרר את הכדור מוקדם, כי הלחץ של מספר 5, שימו לב מספר 5 בהגנה של הרבלס, אליין, הגיע מאוד מהר. שימו לב וחכמי מקבל את הכדור. מספר 5 נכנס מהר פנימה, אתם רואים, הוא נכנס חופשי. כן, היו בלעיה. לתוך המגרש, ולמעשה גומר את המהלך מאוד מהר. עתי חייב לשחרר את הכדור מהר מהידיים, ולכן המסירה לא הושלמה. איזה עידוד מטורף מהיציעים. כן, הקהל פה מתחיל להתעורר לקראת הסיום הזה. איזה מתח, איזה יופי לראות פוטבול ישראלי במיטבו. עוד פעם ישראל בול, עוד פעם צמוד, אולי אפילו נלך פה להערכה, מי יודע. כל שנה ישראל בול מוכיח את עצמו מחדש. ועכשיו חכמי משאיר את הכדור הזה. ספיצר רוצה למסור. סבר מחפש שם אופציית מסירה קדימה, אבל הוא חוטף את התיקול הזה. הדבר הכי גרוע שיכל לקרות, ספיצר היה חייב להיפטר מהכדור, הוא נפל בתוך תחומי המגרש, הזמן ממשיך לרוץ. עוד מהלך אחד. מהלך לא חכם, הוא היה צריך פשוט לזרוק את הכדור הזה החוצה, הוא לא חייב למצוא רסיבר, הוא מחוץ לפוקט, הוא יכול לשחרר את הכדור החוצה, והשעון היה נעצר. שימו לב, השעון ממשיך לרוץ. נקווה מאוד בשביל הסייברס שזה לא יעלה להם במשחק. רעיון נכון של הסייברס, ביצוע כושל. עדיין יש את האופציה לחכמי. גם הרייבס יכולים לגמור במהלך הזה את המשחק. השעון רץ. 50 שניות לסיום. אינקומפליט. הזמן נעצר כרגע, וזה בעצם היתרון במהלכי מסירה. מקסימום מסרת לא מושלם, הזמן עוצר. אנחנו עכשיו 47 שניות לסיום. זה פורס דאון. זו יכולה להיות המסירה האחרונה שלנו לעונת 2010-2011. אם עדי חכמי לא מצליח להשלים אותה או לא מצליח לעבור 10 יארד, זאת כנראה תהיה המסירה האחרונה שלנו השנה. אני מקווה בשביל הצופים ובשבילנו שהמשחק הזה ימשיך כמה שיותר, כי אנחנו רואים משחק מדהים. כן, זה בעצם המהלך של המשחק. הקהל של הרבלס כבר מתחיל שם את החגיגות, יש כמה דגלנים שמתחילים את הריצה מסביב למגרש, אבל זה עדיין לא נגמר. בשידורים אמריקאים אומרים, That's your ball game. זה המהלך שלכם, זה המשחק. פורס דאון, 10 יארד לעבור, אם לא מצליחים, זהו, הרבלס יהיו אלופי המדינה. כל התכנונים, כל הטקטיקות, כל התוכניות משחק, הכל עכשיו, חברים, לא שווה יותר מדי. הכל לתוך מהלך התקפה של עונה שלמה. מהלך של עונה שלמה, אנחנו נראה עכשיו, ובואו נראה מה אנחנו הולכים לראות כאן. אני מעריך שעדי צריך לגייס פה את כל יכולות המשחק שלו, כל יכולות האלתור שלו, כל יכולות הדיוק שלו, לתוך המהלך הזה. ואני חושב שתל אביב יפו סייברס בעצם משחקים כרגע על פליי אחד שהוא עונה שלמה. וגם הרבלס מבחינתם רוצים לעצור את המהלך הזה בצורה אלגנטית. כמעט 47 שניות לסיום, הסייברס מקבלים את ההזדמנות האחרונה למהפך. מהפך על התואר. והשעון מתחיל לרוץ, חכמי מסתבך שם. הכדור הזה הולך לחובה, בואו! זהו, הרבלס, יזכו באליפות המדינה בפוטבול, חברים. הרבלס יהיו אלופי המדינה. חובה והיה קרוב. שמע, הכדור גדול של חכמי. הוא עשה את מה שהוא היה צריך לעשות בסופו של דבר. בהחלט, לירן חובה עכשיו, אני מרחם עליו, הוא לא ישן בלילה אחרי הדבר הזה. היה לו כדור כמעט בידיים. הוא יכול היה לעשות קצת אג'אסמנט, להגיע לכדור הזה, הכדור הזה, כי אני יכול להיות שהשמש קצת צנזרה אותו אפילו, הוא מסתכל בדיוק אחורה לכיוון השמש, והוא לא, יכול להיות שהוא לא רואה, הוא יכול היה קצת לכוון את עצמו, קצת ללכת יותר שמאלה, לא עשה את זה, התל אביב סייברס לא מנצלים את ההזדמנות שהייתה להם, כמו שזה נראה כרגע, הרבלס יכולים לרדת על הברך ולגמור את הסיפור הזה, ויהיה לנו אלופה חדשה בפעם הרביעית בהיסטוריה של הפוטבול הישראלי, 32-30. ובספסל של הרבלס כבר מתחילים לחגוג. מתחילים להשפריץ מים אחד על השני, הביאו שמפניה חבר'ה? הנה, זה הפורמיישן לירידה על הברך, אנחנו לא הולכים למהלך, אנחנו רק ניתן לשעון לרדת, זה הכל. זה הכל חברים, כמו שאומרים, that's all she wrote. וזה נגמר. והשעון רץ, השעון רץ בדרך לאליפות של הג'ודיאן רייבלס. אומרים ש- it's not over till the fat lady sings, אתה רואה אותה שרה איך לשיר? עכשיו היא מתחילה לשיר, הגברת השמנה. אני מקווה שהבחורים התחתונים לא התחיל לשיר כאן. היא יכולה להתחיל לשיר, זה גמור, הרבלס פשוט יורדים על הברך עוד פעם אחת,
וזהו, הם יכולים לעלות למגרש ולהתחיל לחגוג. הגביע הולך ליהודה ושומרון, לאפרת. 2011, אלופת המדינה, ג'ודיין רבלס. בפעם הראשונה, הרבלס חוגגים את התואר של 2011. באה יפל, והניצחון הזה, ניצחון מתוק, 32-30 על אלופי העונה שעברה, תל אביב יפו, סבר שמנוצחים כאן היום באצטדיון קאפ. איזה מרגש, איזה מרגש, אנשים, ג'ודיין רבלס, קבוצה בעונה השנייה שלה בליגת הפוטבול, קבוצה שבנויה על בסיס המתנחלים ביהודה ושומרון, עשו פה איזשהו סטייטמנט גדול. מתנחלים ביהודה ושומרון? מתיישבים ביהודה ושומרון, איך שלא נקרא לזה. חברים, קבוצה שעושה סטייטמנט בשנה הזאת, הולכת עד הסוף, עושה את האליפות הזאת, איזה יופי. אלכס מייקה, לדעתי, MVP של המשחק הזה, עשה פה עבודה מדהימה של קווטרבק צעיר, אבל הפגין פה ניסיון. אם הוא ילך למישיגן בשנה הבאה, לדנארד רובינסון יש תחרות. והילד בן 18 סיים את המשחק הזה עם שני טאצ'דאונס. הצופים והקהל פה באצטדיון קיבלו משחק פוטבול משובח. שתי קבוצות חזקות, שתי הגנות, שתי התקפות. המדהים זאת החזרה, הקאמבק של הסייברס, אנחנו הספדנו אותם והם לחצו כאן את הרבלס ממש עד השניות האחרונות. לגמרי, הם חזרו, הראו אופי, הראו נחישות, כמו שקבוצת פוטבול צריכה להיות, עד השנייה האחרונה מלחמה. זה לא הצליח, חבל מאוד, אבל ראינו משחק נהדר. נשמע, בואו נשמע את המאמן המנצח, את בצלאל פרידמן. בצלאל, נו, זה היה לך הרבה יותר קשה ממה שחשבת במחצית. היה קשה בסוף, הם נתנו פייט וההתקפה שלנו קצת גמגמה, אבל בסוף אומרים Defense Wins Championships. ההגנה לוקחת אליפויות, וזה מה שקרה. ההגנה עמדה בזה בסוף, וחיפרה על ההתקפה, על הגמגומים של ההתקפה בסוף. זה להיות אלופים, השנה השנייה שלכם בסך הכל בליגה? זה אדיר, אין ספק, אין לנו... אנחנו עבדנו קשה ואנחנו שמחים שזה הצליח. אז אנחנו מודים מאוד לכל מי שתמך בנו ואנחנו פה ואנחנו אלופים. יש איזה מסר לשלוח? לא, אנחנו... יפה מאוד. אנדי, thank you. We're the champions and we're gonna be back here next year too. But first we're gonna party. תודה. מגיע להם. בוודאי, החגגו, מגיע להם על עונה פשוט נהדרת. וכשמדברים על שלב הבתים ומדברים על הבית הדרומי, הם התחילו למעשה את ההגעה שלהם לגמר הזה במופע מדהים מול הליונס בחצי הגמר. נכון מאוד, הם הגיעו לפה אחרי קאמבק אדיר שעשו נגד הקבוצה שלי, נגד ירושלים ליונס, תוך הפגנת אופי ומשחק פוטבול טוב. ולמעשה הם השלימו את העבודה מבחינתם כאן היום במשחק, שיחקו טוב, שיחקו חזק, עשו מה שהיו צריכים לעשות. הסייברס כמעט הצליחו בסופו של דבר לחזור לזה כמעט, אבל אין כמעט בפוטבול ואין כמעט בחיים, והרבלס אלופים. הם עשו למעשה את הדרך הארוכה ביותר שאפשר לעשות כדי לזכות בגביע. הרבלס סיימו במקום השני בעצם בשלב העונה הרגילה. ניצחו בווילד קארד את באר שבע, ניצחו אחר כך אתכם את איתי ואת הליונס בחצי הגמר, ניצחו פה את הסייברס. שמע, הם עשו פשוט עונה אדירה, מגיע להם, מגיע להם כל הכבוד. כן, הם יגידו ואנחנו רוצים לשמוע את ג'ון שרון, מאמן הסייברס. You fought until the last moment. Yeah, you know, it was a great game. It was a great day for football in Israel. We're sorry we didn't come out on top and repeat, but we couldn't ask for more. It was a great game, and we were in it right till the end. Real exciting. What's the key of the game? Well, I think the key of the game was we made some dumb mistakes early in the game. That first interception, the ball just slipped out of our quarterback's hands. It's just nerves. Nerves on the first drive. We had another sure touchdown. Our tight end just dropped the ball wide open. Can't do up plays like that. We lost by two. That's the game right there. What do you say about your enemy? What? About the new champions. They're a very talented team, absolutely. A lot of skill. Alex Weicka had a tremendous year. I wish him all the luck next year. He's going to try to walk on at Michigan. Hopefully we'll see him play in NCAA. And you're going to return to next year to the championship game? I hope so. You know, we got some tough teams in our North Conference, so I can't guarantee anything there. It could be anyone's year. There's a lot of turnover every year in this league, so it's up for grabs next year. We do have the All-Star game coming up in 2 weeks, North versus South. That's going to be a lot of excitement, too, so it's not quite over yet. Thank you very much. Thank you, guys. כן, בית לא פשוט, הבית הצפוני, כך מכוון אל העונה הבאה, ג'ון שרון, הוא יודע שלא יהיה קל להגיע שוב לאירוע הזה. משחק גדול היה כאן, כך הוא אומר, אבל יכולנו להשיג יותר. עשינו שטויות, הקבוצה הייתה עצבנית, וכל מה שהוא אומר הוא צודק, ובסופו של דבר הרייבלס, אלה שחוגגים את האליפות הזאת. ובצדק, ג'ון שרון, ליבי איתו, כמעט, מה שנקרא, היה להם את ההזדמנות.
בפורס דאון זה לא הצליח וזהו, והרבלס אלופים, זה הפוטבול, מגיעים למהלך אחרון ומי שמצליח לוקח את כל הקופה. ובנימה יותר ממלכתית, יום, עוד יום מצוין לפוטבול בישראל, משחק מצוין, אווירה מדהימה, מגרש נהדר, ושתי קבוצות ששיחקו פוטבול, הקריבו את הלב ואת הנשמה על המגרש, הטובה ביותר היום ניצחה וזה הרבלס, יכל ללכת לשני הכיוונים, יופי של משחק, יופי של אירוע, שרק נצפה בעוד כאלו. כן, ומצטרפת לסדרת האלופות שהיו לנו עד היום בליגה הזאת, ואמרנו שהכל פשוט פנטסטי, מכיוון שזה התחיל ב-2008 עם הביג בלו ליונס מירושלים, המודיעין דנסינג קאמל פיונירס ב-2009, ובשנה שעברה תל אביב סייברס, אאוטדור אזוד, תחת השם מייקס פלייס, העונה תחת השם ארתור, הם מאבדים את התואר לרייבלס, ואנחנו מיד נהיה עם ענפת המגן על שמך אופרי בקר. כן, אגב, ספר לי איך זה מתחבר. קודם כל, עבדכם הנאמן תרם את הגביע בעונה הפרה-היסטורית, תרמתי את הגביע גם כדי לתת מוטיבציה לחברים, פשוט אופרי בקר, ישראל בול, השנה to the Judean Rebel! כן, ויש אליפות לג'ודיאן רייבלס, יהודי מורדי יהודה, מורדי יהודה עם האליפות הראשונה בהיסטוריה שלהם. הגביע אגב משתכן בימים כשגרה במייקס פלייס בתל אביב. אפשר לראות אותו שם, צודק, נכון האמת, כן כן. אפשר לראות אותו שם, עשו לו שם ויטרינה יפהפייה, כל מי שמגיע שם למייקס פלייס יכול לראות אותו. בכל אופן עכשיו הגביע נוסע ליהודה ושומרון. מה שהם צועקים זה של מי הבית הזה? שלנו, זה הבית שלנו. Whose house is it? Our house. זאת הסיסמה, אלה הצעקות, שמחה גדולה, זה תמיד מרגש לראות כמה שמחים לחבר'ה. כן, וחיבור מדהים, אנחנו הזכרנו בתחילת המשחק שמדובר אומנם בקבוצה שמגיעה אלינו מאפרת, כאן בסמוך לירושלים, אבל בקבוצה הזו משחקים שלושה אחים מבית חנינה, אחים עליין. ובסך הכל יש שם אווירה מדהימה, יש כישרון גדול, יש נשמה, יש לב, ויש להם גם אליפות. יש להם אליפות בעונת 2010-2011 בליגת הפוטבול כאן בישראל. אלכס ליד גבריאל שמה, אלכס סוויקה. כן, עוד מעט נהיה עם אלכס סוויקה. בואו נשמע אותו נמצא עם גבריאל איידו, השחקן המצטיין של המשחק הזה. גבריאל, אנחנו איתך. איידו? טוב, אלכס. MVP, מה אתה אומר על המשחק? זה משחק מאוד קשה. Very hard game. Hashem was with us. Hashem was with us. You know, we prayed before the game, and it was a close game, but we came out. We have heart. We have heart. Lev. יש לנו לב. How did you keep yourself in the game? In the last moment, it looked like you're going to lose this game. I don't keep myself. Hashem keeps me. Tell us about there was one play that you almost got sacked. You threw the ball to him. Tell me about this section. I was getting hit, and I call it the Brett Favre play. Barbados came across, underarm, it worked out. You know, play of the game? No, it was the play of the game. I think the defense came up big. The defense helped us a lot. It was really tough. I never throw picks, but it's going to happen. Tell me, how is it to be first time championship? Listen, it feels so good. Have no idea, unless you've been a champion, it feels so good to be a champion. It really does. Next year you're going to return to defend your title? I'm not going to be here next year. Hopefully I'll be in Michigan. You're going to Michigan. Okay, so we wish you good luck there. Thank you. Thank you. I'm trying my best. If Hashem is with me. Congratulations, good luck. יש לי מילה אחת להגיד לאלכס סוויקה, go blue בשנה הבאה. כן, שני אלופים, ג'ון מילר שאומר שזאת הרגשה נהדרת, האיש מברבדוס, וכמובן אלכס סוויקה שיוצא למישיגן לקראת עונת קולג'ים בעונה הבאה. זהו חברות וחברים, זמן לנעול את השידור שלנו מאצטדיון קראפט מירושלים. הג'ודיאן רייבלס, מורדי יהודה, הם אלופי ליגת הפוטבול כאן בישראל, עונת 2010-2011. אופרי בקר, תודה רבה. איתי, בשמחה בעונה הבאה בליגה. בשמחה, שנה הבאה אתם משדרים אותנו פה, לוקחים את האליפות. ליונס מירושלים, אופרי בקר, איתי אשכנזי, גבריאל איידו, רנה לובני, מאחלים לכם פורים שמח, שבת שלום חברות וחברים, להתראות.
a team picture, a team picture. Team picture. Oh, yeah. Mati, Mati. Team picture. Fucking 11 champions.